יואו! מה העניינים חברים? ערב טוב. פנים של אח יקר מושך, מה העניינים רפאל, בן המלך, גיא, דולב, גיימינג, איציק. עוד פעם איציק אתה? יש לך מזל שהורדתי לך את הבן. מה איתך אחי? שבת שלום ישראל גיימס, מה איתך קצפת? ערב טוב. סיילוקס. שלום לכולם חברים, מייק רוצה ארנה? אני בארנה אח שלי יקר. מה העניינים דולב? נו מה אני אעשה אתה אח יקר? בסדר, גם אתה אח יקר. מה העניינים לאב גולד? אוהבים אותך מייק, תודה רבה תמי. גם אני אוהב אתכם, תודה רבה. מה איתך מאסטר? שלום לאב. למה אני נוחת גבוה כזה באוויר? מה העניינים חיתולים במבצע? כמה אתה מוכר חיתול אחי? שבת שלום מאור. מה איתך תום? יש לכם שמות תהיו בריאים. יש לי משתמש אחד עם 400 ואחד עם 300. וואלה סיילוקס, אני בא לי לשחק איתך, אתה יודע מה? כנס אליי לדיסקורד, היום אני אפנק אותך. כל יום אני אפנק מישהו אחר. היום בבוקר שיחקתי עם... מי זה היה בבוקר? עם מי שיחקתי היום בבוקר? וואלה זה שכחתי. אתמול עם WoW, היום שיחקנו... וואלה לא זוכר. עם פבלו היום. לא, דיגה לא, שיחקתי עם פבלו היום. עכשיו אני אפנק את סיילוקס. כל לייב אני אפנק מישהו אחר. רגע, אני בארוחה עוד... לך תאכל, לך! תאבון אח שלי. היי מייק, הלו! מה איתך? פיינפול. ערב טוב, תקעתי נוד. היי מייק, ערב טוב לכולם. מה איתך מיסטר? וואלה חבר'ה, מקודם הייתי בלייב של מישהו, לא רוצה להגיד את השם שלו, פשוט כאילו מישהו ישראלי, אבל פשוט בושה, באמת. לא יודע אם נדבר על זה, אבל... מה העניינים איתי? דבר חשוב. איך אתם אוהבים, יאללה. לא רוצה לדבר על זה. אני לא רוצה להיכנס לסיטואציות מיותרות וסתם לדבר על אנשים, כל אחד יעשה משהו בראש שלו. איך אתה עושה שאם יש צ'סט קרובה זה מראה לך איפה זה לא רק צ'סט, אם יש מישהו מצד ימין שלי אז זה מראה לי כאילו שהוא מצד ימין שלי. אתה נכנס פה בהגדרות אחי, לעברי צבעים, אתה יורד פה למטה ואתה שם את האירינג על און. מקווה שהבנת אחי. מה קורה מייק? בסדר אוראל, מה איתך אחי? הכל טוב? יאללה חברים בואו ניתן קצת בלייקים. תודה תקעתי נוד, תודה אחי, בדיוק. מייק הגבר מה קורה? בסדר מיסטר קולה, מה איתך אחי? עזוב תום, כל טוב אחי, כל טוב. שיהיה לאנשים בהצלחה אחי, באמת. יש פה מישהו
What is your shield, bro? איך ידעתי שהוא יפגע בי? כמה אפשר כמה שילדים יש לו? אומייגאד! די אחי, די! תשחרר ממני. כמה שילדים, אלוהים ישמור. תראה כמה בניות גם יש לו. זה בן אדם חונק. אבל וואלה מייק, השתפרת, כל הכבוד. אני גאה בעצמי. העלות שלי לא משהו, היי, יש פה מישהו. מייק, יח, בוא דו, אני גם טוב וגם סטלן. אהבתי את הסטלן, אבל הבטחתי כבר למישהו אחי, כל לילה אני אקח מישהו אחר. אני חייב בניות, או שאני חייב להרוג אנשים. בואו נראה. נלך על זה, יאללה, נלך על זה. אבל יש לכם מישהו שם לידך שאתה נלחם איתו, למה שתירה עליי? לא הבנתי. ענן סקטרלן! הוא מפיל? מה? לא הבנתי.
זון. לא רוצה. אני לא יודע איפה הוא. ואני הולך למות. אני מת. אני מת, אני פאקינג מת. אם אני לא הורג אותו אני מת. יש מצב שאני אשרוד, אני לא בטוח לזה. יש מצב שאני אשרוד. איי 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 איי. לא, אני שורד את זה. רוץ כבר, רוץ. אומייגאד, איזה לואו אני אבל. אני מאוד מקווה שלא ישתמשו בקמפפייר פה. הכל בסדר. מה קורה מייק? הבלו חזר אלינו? חזר בגדול גם. מייק רוצה משפטי... לא הספקתי לקרוא. יש עוד בנדורה מייק? איפה? אני חייב לחצוב וללכת לזון 30 שניות. הזון רק מתרחק ממני, אני לא יודע מה הוא רוצה ממני היום. אומייגאד, מה שהולך פה. היי אחי, כפר עליך, גם ככה אני לא... תשחרר ממני. הוא למעלה, נודר. אחי, מה היה פה עכשיו? למה זה בנה לי את המדרגה הפוך אבל? למה אתה משתמש בהירינג? וואלה, לא יודע, מישהו אמר לי היום תשתמש בזה ושמתי ולא זה... זקס! אני אבטל את זה עכשיו, זה מתסבך אותי הדבר הזה. מישהו אמר לי, שים, אתה תשמע אנשים יותר, לא יודע מה הוא חרטט פה, אבל שמתי, יאללה, לא חשוב. איפה סיילוקס? חזר אלינו?
מה אני פינקס? מקום 26? מה נשמע סונארי? מייק, למה דיברת עליו? מה קרה עם... כלום, שום דבר שם, הכל טוב אחי, הכל טוב, עזוב, לא רוצה להיכנס לכל הסיטואציה הזאת. בטח, אתם פה בחדר שלי, בלייב שלי, מתפנקים פה, שותים קפה. מה אתם עושים פה? חיכינו לך. יש לך בסים כאלה מהמקלדת, אתה יודע? אני יודע, מהמיקרופון אחי, אני שמעתי את זה בלייב של הבוקר. זה המקלדת, זה כמו אצל אפק בלייב, זה כל הזמן ככה. כן, אבל זה לא היה לי, אתה יודע שזה לא היה לי אף פעם. כן, אני לא יודע. זה משהו בפילטרים ש... אולי ירד לך הנויז גייט, כן. בוא נראה עכשיו, כן. לא היה נויז גייט, צודק. תשים נויז גייט. שמתי את הנויז גייט עכשיו. תקשיב, אצל אפק בלייב יש את זה וזה מחרפן. כן, זה מחרפן, אני יודע, אני מסכים איתך. יואו. מה קורה, פרד? מה, זה 2 שניות גם לפתור את זה. מייק, רוצה ארנה דו, אחי, אני 300 עם 2 משתמשים. כבר הבטחתי למישהו, אחי, אני מצטער. למון שאל אותך. מה איתו? לא נמשל. שבת שלום לכולם, חברים יקרים, מה שלומכם? ערב טוב. שלום שגב. היה משחק טוב אבל, וואו אחי, אני פשוט נכנסתי לו לתוך הבניות והוא היה בפירמידה למעלה. דיברתי פה עם פבלו על זה. אם היה לי טראפ, הייתי פשוט מפיל אותו למטה ושם לו טראפ. הוא היה גרוע אגב, אבל מישהו מהצד אחי פשוט... סרט פארטי, אין לי מה לעשות שם. וכל הקירות שם זה לא שלי ולא יכלתי לעשות אדיטים. וואי, שמע, מה זה? ממתי אתה בונה ככה? לאיט סיילוקס? איך? מתי אני מה? ממתי אתה בונה ככה? מה זה? לומד לאט לאט, משתפר. לא, באמת זה טוב, גם האדיטים יותר מהר ממה שאני עושה. אני גרוע באדיטים, רצח. זה בגלל הקיביינד הזה שלך. קיביינד? מה? על מה אתה יש לך מדבר? כזה... שזה עושה ריסט מהיר לאדיטים או שכזה? אבל מה קשור לאדיט כאילו לריסט? מה קשר? לא, אני מדבר על הריסט. עזוב ריסט, אבל מה קשר כן? לא, גם האדיטים טובים, לא משהו. מייק, למי הבטחת? הבטחתי לסיילוקס. הוא רוצה מי זהו? הוא רוצה שנעביר אותו. הנה, רגע. אבל אני לא יודע מה השם שלו. אתה גבר, תודה רבה. שלום ים. אז נוכל אחרי זה. רוי, אני כל לייב אני אכניס מישהו אחר איתי לארנה, סבבה? אז אולי לייב הבא תהיה אתה. איפה אני אלך? אני אלך לפאטל. פאטל. מה העניינים, סיוון? ערב טוב. מאי, גם אני רציתי היום בצהריים. בסדר, אבל אנחנו יצאנו הרבה פעמים, שיחקנו ביחד סגב. בוא ניתן לאנשים אחרים גם שישחקו. פיינפול, הוספתי את הנויז. תגידי בלייב אם אתה עדיין שומע את ה... הנה סיילוקס. בום בום בום. התגעגעת מייק? תמיד סונארי. מה איתך חן? שלום כספי. איזה לא יפה שאין לי סטרים מייט ולפבלו יש. וואלה, אני לא יודע איך פבלו קיבל סטרים מייט, אמת. אני יכול לתת לעצמי ולהוריד. למה? מה יש לך? איזה רול יש לך בדיסקורד? מי הביא לך את כל הרולים? יש לי סרג'נט. מה יש לך? סרג'נט. סרג'נט. אורייט. העברתי את סיילוקס. פה. רגע אחי. בסדר אחי, מה איתך? בסדר. יופה. אני ממיץ. עדיין יש מייק. מה זה היה? רגע, מה זה היה עכשיו? מה זה הרעש הזה? מה זה? שמעת את זה? הנה זה. יש את הפורטבייט הזה. כנס לחדר, זה היה שם אתה... כן, הנה זה. למה בבית הזה אין לוט אחי? מייק, אתה מחפש עורך סרטונים? סרטונים לא, אני מחפש עורך שיעשה לי טאבניל אחי. מעצב כאילו. סרטונים אני עורך לעצמי אחי. אני באמת כמעט לא מלא סרטונים, אבל אם במידה וכן אז אני עורך לעצמי את הסרטון. זה הכי קשה לתת למישהו שיערך לך סרטון. למה? כי הוא לא יעשה איך שאתה רוצה אחי. זה גם לשלוח לו את כל הסרטונים, זה סיוט אחי. כן, אבל לא יודע, מוזר, רוב האנשים כן לוקחים, כל היוטיוברים הגדולים כן לוקחים עורכים. אני למדתי לערוך לעצמי, אז אני עורך את הסרטונים שלי. אני לא עורך באיכות טובה, אבל... שמע, עדיין יש את הבאסים. תשחק אחרי זה עם הנויז גייט, זה קשור להגדרות.
למה אתה פורץ ואין לך שיד, אחי? מייק, אפשר להיכנס לשיחה? מה, כולכם רוצים פה להיות בשיחה? אתם יודעים שאני לא אוהב הרבה רעש בשיחה. כנס, אבל תהיה בשקט. מה, יש פה מישהו? מייק, בוא קרב בנייה? לא אחי, תודה. אתה לא כיף אותי, קליל. אבל יום אחד אני אעשה לייב של קרבות בנייה עם צופים, אבל בשביל הכיף. לא השפלנו אותך, הרגנו אותך, אני יותר טוב ממך. לא, משחקים בשביל הכיף. ככה אני אתאמן ואתם תהנו. כן, שי. מה אני אקח? אני אקח את הסנייפר. מאי, גם לי יש את הבלו יטי ושומעים אותי ממש בד ושומעים את המקלדת שלי ממש חזק, יש מצב אתה עוזר לי? זה עניין של הגדרות אחי, אין יותר מדי מה לעזור, אין תוכנן לבלו יטי. אתה משחק בהגדרות של המיקרופון, מה שיש לו. מה, אני חייב מיניז, מה הלוז? מה, הם עשו פה לוט, כאילו נחת פה בן אדם אחד, איך הוא הספיק? אתה עושה לי את זה בכוונה עכשיו, אסיף. איך כיוון הזון? אני לא חושב שפה הוא עשה לוט. לא, בעצם כן, הוא פתח את התיבות. מי הדו שלך לטורניר מחר? אין לי דו אחי. בינתיים אין לי דו. מה נשמע? קמאס? רשמתי למי שמורצה 1v1, זה ששאל אותך, עכשיו כולם רושמים לי בוא לימון, בוא לימון. כל מי שרוצה 1v1 נגדי שישנו בפרטי. אם אתה רוצה שאני אצטרף אליך לטורניר, תגיד לי. אני לא מזלזל בך, כספי, אבל אני רוצה מישהו אנחנו רגילים לשחק ביחד. אני ואתה כמעט ולא משחקים ביחד, אחי. רק מדי פעם. מה עשיתי כדי שהמשחק ייראה צעדים ויריות על המסך? בהגדרות, אחי. אתם יודעים מה? אני לא רוצה את ה... אני אשחק ככה. קלפוס יא נוכל, מה העניין? שולח לך הודעות בוואטסאפ, לא עונה. תתנו לו בן לקלפוס בבקשה. הייתי בחתונה, שמע חתונה, לא מעניין אותי איפה היית. חזרת הביתה, ראית את ההודעה, לא ענית לי. אין בעיה. היום קשוח ביותר. מייק, בדקתי, ויש אנשים שאומרים שזה בגלל שסגרת את הברגים חזק מדי של המיקרופון. יש מצב? וואט? תבדוק, שחרר את זה טיפה. שמע, והוא עשה את זה בדיוק אותו צליל כמו שהיה לך. איזה ברגים אבל? שזה מחובר לסטנד. אוקיי, בוא נראה עכשיו. הם טסים. שחררתי עכשיו.
לא, עדיין יש. עדיין יש? עכשיו שהחלפתי עוד בורג. בסוף המיקרופון התפרק לי פה. לא, הכוונה, נכון שזה כזה מחובר עם שתי ברגים מהצד של המיקרופון? כן. כאילו עם... אז זה אלה. שחררתי עוד טיפה. אני מת על הרעש הזה. אתם שומעים אותו חזק אבל? אין, הבלו יטי אמור להיות על סטנד אחי שהוא לא מותקן יכול להיות שזה לשולחן. גם הגיין מאחורה, אתה יודע... מחוז, איך קוראים לזה? למרות שאני לא לוחץ חזק, אתה מבין? כן, יכול להיות שזה הגיין, תוריד את הגיין מאחורה, יש גלגלת כזאת, איך קוראים לזה? זה עד הסוף למטה. עד הסוף למטה? כן אחי. מייק, שלחתי עכשיו את המספר. לא משנה, כבר עשיתי הזמנה קלפוס. מגיע אליי ביום שני אחי. לא יצא לרעשי רקע של המיקרופון, הוספתי את הכל אחי. הוספתי כל מה שצריך להוסיף לרעשי רקע. זה עדיין לא יסתדר. אין לי שמץ. סלאפ. דיים ברו. מה, שתי מיניז או ביג שילד? או ביג שילד במקום הזה? לא משנה. ביג. לא משנה, לא לקחתי את הביג, אני חייב את הסטינקי בום. אני נמצא מיניס, כל טוב. נסה לגוון את הדיבלים אם יש לך את זה? את המה? דציבלים? מה זה דציבלים? What do you mean, bro? ווליום. זה הגיין מאחורה, זה לא מתכוון. זה לא לוקח אותי בכלל לזון החרא הזה. ועכשיו? אבל אף פעם זה לא היה ככה. כן. זה משהו חדש, אחרי שהחלפתי את הכבל אחי, זה נהיה ככה. החלפתי גם את המיקום של המיקרופון, יכול להיות? לא, אין לי מושג. יכול להיות זה המיקום, כן. מה, לא שילמתי גם על משלוח, גם משלוח ישנם. קלפוס, אני רציתי את זה באותו יום אחי, לעשות את זה באותו יום. אתה אמרת לי עוד שבוע, והשליח יבוא, ואתה לא תהיה בבית. וואלה אחי, הזמנתי את הלוח היום, אומר לי מתי שאתה רוצה, באיזה שעה. הכל אחי. הוא יבוא אליי לקראת 8 בערב שאני אהיה בבית. מה? לא קד. מה באמת אחי? באמת? מה זה? לא הספקתי לראות עליו. טק טק טק. זה באסה. יאללה בוא סיילוקס. יאללה. רציתי לרדת למטה להפיל אותו אבל... יש לי אותך בחברים? לא. מה השם? אני אשלח לך. יאללה שתשלח. רשמתי לך... רגע. רשמתי לך יומיים זה אצלך, אתה לא יודע מתי לתאם משלוח. מה הקשר לתאם משלוח אחי? אני בן אדם שעובד.
אם השליח יגיע אליי ב-10-11 בבוקר, אתה רוצה אני אשלח את המשלוח למקום העבודה של אשתי? אני לא רוצה. אני רוצה לקבל את המשלוח, רוצה לבדוק את החלקים עם הכל תקין, אחי, רוצה להביא לו את הכסף ביד, מה? סתם אני ככה אשלח את המשלוח אליה? לא. הבן אדם בא לקראתי, עושה לי גם הנחה בלוח, ואמר לי, השליח יגיע אליך לקראת 8 בערב, שאני אהיה בבית, אחי, נבדוק את החלק, אני אביא לו את הכסף, סלמת. שלחת לי? כן, שאלתי לך. מה השם? הנה, בוט סיילקס, נכון? כן. אישרתי? יאללה, בוא נראה אם סיילקס ידפוק לנו קרי היום. לא זה, סיילוקס. It's סיילוקס. נו באמת. סורי. עוד אומר לי כן. את סיילוקס, הנה. אישרתי. בוא נמחק את כי הוא הבוט הזה. יודע שהוא מי זה בוט. היה? כן, אני בוט. טוב, הוא באופליין. מה שנוח לך. אחי, זה לא עניין שנוח כפר עליך. אני כבר רציתי לעבוד על הפרויקט הזה כבר שישי שבת. אני רוצה כבר לצלם את זה. אתה יודע שהמשלוח הגיע והוא כרגע נמצא במכס אדון קלפוס. צריך לשלם $70 כדי לשחרר את זה מהמכס. תראה, זה מדינה של נוכלים, אחי. גנבים. עוד חלק מהחלקים הגיעו לפני, ועכשיו הגיע כאילו הקרטון האחרון, והם רוצים על זה כאילו לשחרר את זה מהמכס, ויש לי 14 יום ללכת לשחרר את זה מהמכס, ולשלם $70. אני כבר רוצה להתחיל עם הפרויקט, אחי, יש לי כבר את השולחן מוכן, יש לי את כל החלקים, המשלוח שלי תקוע בזה. אני רציתי כבר לעבוד על זה שישי שבת, כי שבוע הבא אני כבר כמה ימים בחופש, אמרתי אני אעבוד על זה עכשיו, ושבוע הבא אני חוזר לעבוד עליו, יהיה לי זמן לעבוד על זה. תראה, נדפקתי עכשיו, ואני לא יודע מה לעשות, שבוע הבא אחרי העבודה, אני צריך גם לעבוד על השולחן. ואין לי זמן לצלם, ואין לי מצלמה טובה, ואני מחפש מצלמה כדי לצלם, ואני לא יודע מה לעשות. שלום אדר, ערב טוב, מה שלומך? צלם עם הטלפון, מה זה מספיק טוב. כן, אבל עם הטלפון אחי, זה לא וואו. ואני מפחד כאילו להתחיל לעבוד על זה, ואז הטלפון לא יצלם לי. אני בסדר, מה שלומך? אני יכול למכור לך בחינם. מה אתה רוצה למכור לי בחינם, אחי? למכור זה כבר... אוקיי, למכור בחינם. תודה על הסאבים, חברים. בוא נלך פלזנט? וואלה, אני הולכת לאכול המבורגר, אז מול. אני היום בצהריים אכלתי המבורגר וצ'יפס. מה העניינים, דניאל? ערב טוב, אחי. מה שלומך? שלום בר, ג'י, ערב טוב. שלום הגברים, מצלמה. לא, אני רוצה מצלמה לא לתמיד, אני רוצה מצלמה לצלם רק את הסרטון, וזהו, רוצה מצלמה באיכות. כי וואלה, הפרויקט באיכות, ומושקע, והרבה כסף. אני צריך מצלמה טובה, אני לא רוצה לצלם דרך הטלפון, למרות שיש לי מצלמה טובה בטלפון, אבל עדיין, זה לא צילום וואו. ואח שלי פוטוגרפר, והוא מניאק, והוא לא רוצה להלוות לי את המצלמה שלו, המניאק הזה. יש לו מצלמות מפה עד הודעה חדשה, אחי, הוא לא רוצה להביא את המצלמה. מה, למה לא? כי הוא מפחד על זה, מצלמה שעולה הכי לפחות איזה 20,000 שקל. של ניקון וכל המצלמות האלה. מייק, כמה זמן? שלום בר מורד. אתה אומר לי כמה זמן? אני תמיד פה, אבל אתה לא בא ללייבים שלי, מה אני אגיד לך? אתה אהבת את אליאסו וזהו. בפייטים שם. סבבה, אל תלך אליהם. כל סטפ שאתה זה, תגיד לי מה אתה עושה, שאני אדע. אולי אנחנו נהיה זוק טוב לטורנירים. השגת את המטריה השחורה הזאת, מי? לא עשיתי ניצחון, השגתי את הכל חוץ מהמטריה. וואלה אחי, אנחנו בקיץ, מי צריך מטריה? מה, זה פרץ אבל. מה אני, כמו אישה רוסיה אחי שהולכת בכביש, שמה מטריה. בגלל השמש. השחורה זה לא הצבע הכי טוב לזה. כן. לא, דווקא סבבה. לא, זה חם Thank you. רצח. יש הנה, לבן אתה כזה. מולנו בכיוון איסט. ראיתי. אני רואה את הסימון שלי. כמעט צלף בי אחי. כמעט צלף בי אחי, בזמן, כן. בלי. יש לי גם סנייפר. רפורט, פה. יש לי לקיר. מת.
הוא היה 1 HP אחי. מיסטר משה. מיסטר מושי, סטרים סנייפ. אחלה משה. הם הלכו לתחנת דלק נראה לי? לא, אם אני אנחנו לא- רוצים. פה עליי. פגוע 70 שילד. פגוע 90 עם הסנייפר? הוא לא בכי? פגוע אין לו שילד? הורדתי לו את השילד? נו תבנה בבקשה. נוק. טוב אתה. לא פיניש. איפה חבר שלו? חבר שלו. היינו. פגוע עוד. תמות. אין לי, לא היה לי שטגן, אתה מבין? יש פה את הטקטיקל, זה טקטיקל. יש פה גם. יש להם עוד משהו בלוט? וואלה לא אחי, הכל אצלי בבטן. לבריאות אחי. אלק מה הוא שם פירמידות ועשה אדיט. יש פה מדקיט, אני ארים את המדקיט. מייק דוגרי, זוכר אותי? וואלה אחי, גיימינג, יש פה מלא אנשים ממשפחת גיימינג, אני לא זוכר כבר. כל אחד שנכנס ללייב אחי, עומר גיימינג, פוטי גיימינג, הולי מייק גיימינג. אז איפה אני, כמה אני יכול לזכור אחי? כל משפחת גיימינג בישראל נמצאים פה אצלי בלייב אחי. נרשמתי לערוץ והפעלתי פעמון ונתתי לייק כגבר מלך, תודה לך בל בטולי. בא לי חזימון. מה אני פוטי? מודים לפרסם את ההגרלה כפרה עליכם. חבר'ה, יש לנו הגרלה מטורפת בערוץ על אוזניות לוג'יטיק 400 שקל, בשווי של 400 שקל. אתם מוזמנים עכשיו להיכנס ולעשות את השלבים. הגרלה היא אני, פוטי וקלפוס. קלפוס הנוכל. ערב טוב, אינסולרס, משהו כזה. מצאתי לאנצ'פד וקמפפייר. ערב טוב אחי, ערב טוב, אבל כפרה עליך אל תסמים אחי, אל תסמים. קראתי, נודר שקראתי. מה אחי? מה, חץ וקשת. חץ וקשת לא. לא אחי. בוא גרת אייבי סנייפר שלי, נראה את החץ וקשת. יאללה. אני שמעתי פה תיבה, אבל אני לא יודע איפה היא. זה למטה, אוקיי, שכחתי מזה. שכחתי שיש פה בונקר. יש לנו עוד 1.5 דקה ככה לעשות פה את שהזון יגיע. יש שם ריפטים. אני צריך שילדים אחי אם תמצא. שיביג. מה אתה לא אומר לי? שם. יש פה סטינקי בומבס אחי, זה מאוד חשוב. אני זק את ה-SMG שלי. טוב, אני מביא אותם איתי, אני אקח את הסנייפר. יש פה עוד. מה זה? עוד סטינקיז. בא לי לשחק פורטנט, אבל לא בא לי לשחק פורטנט. מה עושים במצב כזה? הולכים ואוכלים המבורגר. בוא, יש פה מיני זמייק, בוא. אני בא? פול שילד. מה? יש פה אנשים מולי? מה? איפה? רגע. לא, הם הולכים לזה. בוא, זה למעלה, מייק. אני יודע אחי, רק זרקתי לך פה את הזה. כן, וזה למעלה, כל הזה שם. סבבה? הכי למעלה. הכי למעלה? כן, איפה שהתיבה שם. סתה? כן, מצאת אחי. מייק, אולי תעשה לייב עד השופ אחי? וואלה, זורם לי עד השופ, אבל השאלה אם זורם לכם עד השופ. אין לי בעיה. אני ישנתי שנץ, הכל בסדר. וואלה, זורם על השוב. על השוב הכי זורם. יש עוד טיפה אמון. אחי, אתה מוזמן לראות מה ששלחתי לך בפרטי, נראה לי אין בעיה שי, אני אסתכל על זה אחרי הלייב, סבבה? מייק, כן. יש לך אמון לשוטגן? אני עם 21. אתה רוצה? יש לי גם, לא, יש לי חץ וקשת פשוט. זרקתי לך 6. יש פה מכונה אחי. מכונה, אחי. סלאר. סלרפ, דיגל. נראים את הסלאר, נראים את הסלאר. יאללה, סע על זה. כן אחי, Overwatch נמאס, כבר מפורמט זה גם נמאס, CS משעמם, הכל משעמם, הכל, כל המשחקים זהו, נמאס לנו, אנחנו רוצים כבר משהו חדש. בואו, מייק. מה אחי? יש פה ריפטים. למה? טוב, יאללה אני בא. בסדר, הייתי קרוב לזון, לא משנה, אני בא. מייק, זוכר אותי? בטח עידו, טיבי המלך. מייק, אני מ1000 סאבים אחי. יכול להיות גיימינג, אני מודה אחי, זה אם אני זוכר אותך אז אני אגיד לך כן, אני לא רוצה לשקר ולהגיד לך וואלה כן זוכר אותך, אני לא רוצה לעבוד עליך.
לא זוכר את השם שלך אחי. תודה שאתה פה מ1000 סאבים. מייק, אני יוצא עם ידידות, אני אחזור עוד שעה וחצי, שעה בסדר, אין בעיה. סבבה אחי, תהנה עם הידידות. סנטה קלאוס, כן, אני זוכר. מה עם לופ ג'י ג'י, מייק, אני יוצא עם... אוקיי, קראתי את זה, תרשמו. אור, כפר עליך, אל תקדל אחי, קיבלת טיימאוט עכשיו. בוא, מייק, בוא נבנה פה. אל תיתנו בן חבר'ה, אלה שמקללים לא לתת בן. רק טיימאוט, לא לקלל בבקשה. הנה, אנשים מולנו. פגוע 15-15. נבנה פה מייק, נבנה פה בייס. פגוע מהשילד אחד מהם? תשמע, אני יכול, תראה על הדבר הזה, אני יכול לעשות heavy snipe ואתה שם להם זה בפנים, חץ וקשת. עוד 15. על הבריק, על הזה למעלה, אתה רואה אותו? הנה, סע. לא, הוא לא שם, הוא ירד. הם קפצו? לא, הוא בלמטה שם. מסתיר אותו. על המטל, אתה מוכן? על המטל. כן, רגע, עכשיו. איי, זה עבר לאדון. מה הם עושים אחי? הם כל כך בוטים. עוד 15 פגוע. תראה איך הוא עומד. רגע, אני אנסה לצלוב באחד. אוי, זה מייק, אחד מכוון אליך עם סנייפר, אני רואה אותו. ממול כאילו? כן, what the fuck. אל אני תדע. לא מפיק יותר, אני מפחד. מייק, פה בערך, אני סימנתי לך. בכיוון הזה. כאילו, יותר רחוק. הוא בין העצים שם, אתה רואה אותו? למטה כאילו? כן. הוא נראה עליי. איך הוא פגע בי. קח סלרפ. באתי לעשות אדיט, יריתי לך עליו זה. תקשיב, אני חושב שאנחנו נלך לעשות קצת... נחצוב. לא צריך, אני יכול להביא לך. קלוק! נייס. אנחנו לא נגיע לשם. יש לי רנשפט. שים. שמתי, לך, אני ארסס בינתיים שלא זה. שלא יחיה אותו. אני בא. זה כאן עם פלוצים? הם פה למטה. עם פלוצים. הוא בורח. איזה פחדן. איפה הוא? לא יודע, הוא בורח. הנה, הוא נחת פה עכשיו. לא, הוא עובר מרוח לרוח. זה מציג. אני כוח אליו. כל העלות נפל למטה, אחי. כן. לא נראה לי. יש פה עוד פלוצים. עוד פלוצים, הנה, קח אותם. אני יכול לא דחה לקחת. הם סידרו אותי. הנה הוא פה, יש פה מישהו. פה. מה? זה מעיף את זה למעלה, מה זה אחרי הרוח הזאת? זה יש לו אפיק מייק. עולה למעלה. תעלה למעלה זה המייק. רגע, אני מתאים את הסנייפר, אחי. אוקיי, אני יורד אליך. אחד נוחה... וואו, הם משתגעים פה. Here comes the בוא money. נברח מפה. We go, money talk. Here comes the money. תעלה לה... רגע, אחי. אני פשוט לא שומע יש תרומה וזה. להר פה למעלה? מלא אנשים למעלה. אח, אני יכול להיזרים. לך לזון, בית. אנחנו בזון, אחי, אנחנו בזון. על שאני אקרא את התרומה, רגע. תרד פה. אומייגאד, איזה דבר מסריח זה. רגע, אני קורא את התרומה שנייה, אחי. יש לנו תרומה של $7.66.
מפלשי. תקשיב אחי, שיהיה לך שבת שלום, שבת שלום אחי יקר, אני חדש ביוטיוב בגלל התרומה, אני רוצה לאנשים הקטנים בסאבים, אני לא עושה עכשיו, אבל אני מאוד אשמח לפרסום, תיקח את זה מאוד ברצינות, המשך ערב טוב, ואשמח שתשלח קישור או משהו, או כל דבר אחד שזה יעזור, תהיה בן אדם טוב, כמובן היית רוצה. אני לא יודע אם אתה חדש בערוץ שלי אחי, אני בן אדם טוב, אני אוהב לעזור, תודה לך על התרומה של $7 אחי. אני לא רוצה לאכזב אותך אחי, לא נעים לי, אין לי בעיה שתשלח קישור של הערוץ אחי ואני אעזור לך לעלות בסאמים, אני פשוט אפרסם את זה חד פעמי בלייב שלי. תודה על התרומה אחי. מייק, יש לך שלי? הנה הוא רץ מולנו. כן, יש לי 3 מיניס. לא, אל תביא לי, רק לשאול. אוקיי. אין לי מקום פשוט. תלך עכשיו. כמה אמות על AR? 300. פנק חופשי אחי, כמה שאתה רוצה. כך. אנשים פשוט משתמשים בדבר הזה אחי. סיק. טוב אתה. לראות מפה. זה מונגרל. בטח, יותר טוב ממונגרל אחי. איפה הם יורים? לא יודע, מתבנה נראה לי. הולי מייק, כן פלאשי אחי, תשלח לי את זה בדיסקורד, תשלח קישור לערוץ שלך בדיסקורד אחי. אני אוהב את הקול שלך, תודה רבה אדיר, יא גבר. איזה לא פגע בי, איזה מזל. שתחיילי, זה מה שביקשת, לא? מייק, זוכר שאמרתי לך שתפתיע אותי ואז כתבת את השם שלי באיזה לייב אחר, זה כתבת של בוקסי? אני גם אוהב את הקוד שלך, יש לך קול יפה רצח, תודה רבה, מעריך את זה מאוד חבר'ה. כן, הם פה, אחי, אני מת ללכת מפה. רוצה להפיק עכשיו? כן, לא בא לי לשמוע את הרעש של האוויר. פה, אבל מלא אנשים עכשיו, חכה מה, חכה לו עכשיו. מלא עוברים פה עכשיו. טוב. תראה כמה אנשים. שבת שלום אושרי. רגע, נראה אם שלח לי את הקישור, בוא נראה את פלאשי, איפה אתה פלאשי? הנה פלאשי, יוטיוב פלאשי. חבר'ה, אני כרגע אתן לכם את הקישור של מישהו, כאילו, של יוטיובר קטן. אני אשמח שתפרגנו לו בסאב, הבן אדם תרם לי מקודם, אני בדרך כלל לא עושה את זה, אבל וואלה, שבת היום, בואו נפנק את האנשים, למה לא, אם אפשר לעזור, בכיף. זה הקישור של הערוץ שלו, תעשו לו סאב חברים, כנסו, תעשו סאב ותחזרו אליי. אני אעלה. כנראה אתה הולך לשמוע את זה יותר. מול יש מישהו מייק ב-20. איפה? ב-20 אחי. בהוד, הוא עובר שם מקיר לקיר. בתוך הבייס הזה, אני אזרוק עליהם נודים. אתה יכול לסמן? פה. נו, למה זה מעיף את זה למעלה? מה זה? זה פה ממש... כן, לא, אל תזרוק אחי, יש לך את הלוחות. סמק! יש אנשים גם למעלה. איזה מציק! וואו, איך בא לי להפיל אותם אלה. אתה לא יקרה לה כלום. כן, תחזור למייק. מה העניינים קווין סברינה? ערב טוב. אנשים מפה נחתו הבק שלנו אחי. שמי עליך? תשמע, אני יכול לעשות עם האבי סנייפר, לשבור לו את הקיר, אתה תשים לו זה? סבבה, סמן. הנה. תראה עכשיו, לא הייתי מוכן פשוט. רגע, אני אטעין, חכה שנייה. הוא בקמפייר מייק. מוכן? אני מתאים, כן אחי. תראה. נו, בנה לי מול הפנים.
כן. הוא לוקח לי פה קירות, מייק, הוא לוקח לי פה קירות. הוא לוקח לי פה קירות. עליי למטה, עליי למטה. עליי גם, עליי. עליי גם. הוא לוקח לי פה קירות. וואן שוט מייק, נו. אחי, מלא אנשים פה לידי. לקחו לי קירות אלה. אחד להם וואן שוט. רגע. תמפר. נראה לי צוין שם. הם פה מעליי. כן. הם ירצו עליי. תודה על כל הסאבים, חברים. אני אתקדם לזון הבא, אחי. יש פה גם אנשים, אבל הכל בסדר, הכל בשליטה. עכשיו גם יותר. שקיבלנו. למעלה, מייק, למעלה. יש כל כך הרבה סאבים שאני... תעשה סתם. אני לא שומע כלום מהסאבים. תודה על כל הסאבים, חברים. שלום לכולם, 400 צופים. כמה אנשים יש עליי? I can't hear shit, man. טוב, קיבלנו מלא נקודות, אנחנו משחקים פלייסמנט. כן, אתה עכשיו מקבל אותו טופ 7, הנה. הנה. לזה לא ציפיתי. עמרי, כנס לעריף עכשיו, כנס לעריף עכשיו. נו. לא היית צריך לפרנש אותו, היית מקבל את ה-HP אחרי זה. כן, יש אנשים למעלה, אתה רואה אותו עם טראפ? כן. הוא לא בזון אבל. אני לא יכול לרדת. אני הולך פה לבניות נראה לי. לא, כפר עליכם, אל תראו בי. לא! יש פה קמפייר למטה, אני לוקח את זה. תספים בניות, תספים קירות, מייק. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. סאבים, תרומות, אני לא שומע כלום! טוב שזה חזר. אני אקרא את התרומות חבר'ה בהמשך, שנייה. קבל טופ 3 אותו מייק. עוד אחד נטו, קבל טופ. תבוא את המייק המייק. יש לו RPG מייק, זהר. מה? נייס טראי. אבל חסמתי אותו אחי. שמתי לו מדרגה, איך הוא ירה בי? הוא 50 HP אחי. אחרי שהוא סיים אותי 50 HP. כן. הנה מת. שניהם מתו מפול... לא, איזה באסה אחי. אבל שמתי מדרגה, איך הוא פגע בי?
אני לא מבין את המשחק הזה לפעמים. תודה לך יונתן דיין, תודה אחי, מעריך את זה מאוד. טוב, אני אקרא את התרומה עכשיו, סליחה שזה היה בדיליי. יש לנו תרומה מלול, לול, מה זה משנה? $2, איציק מיטות ולעתים להשכרה היה פה. זה אתה? תודה על התרומות. איזה שיחה הייתה לנו אתמול, כמה קיללתי אותו. תודה על כל הסאבים חברים יקרים, ברוכים הבאים למשפחת הולי מייק. הסטרימר הכי טוב בארץ, עם איכות הכי טובה. סתם. יש כאן מישהו מעל דיוויז'ן 7 ובארנה ורוצה... אוקיי, אתה מחפש שחקן. תודה רבה שוב על התרומה של $2, איציק. תודה אחי יקר. שים את השיר. איזה שיר? אני לא שם שירים בלייב, אחי. אתה מכיר את טס מאור? אישית אני לא מכיר אותו, אבל נכנסתי לשרת שלהם לפני... אתמול נראה לי. מייק, מה צריך לעשות בשביל להצטרף לקלן? אופס, זה לא קלן אחי, זה השם שלי. אבל אם אתם רוצים נעשה את זה כקלן, אני אעשה את זה. כן, שדיברתי איתך על זה, אפשר לפתוח קלן לערוץ באמת. מייק, לפי הסטרים הוא קפץ בדיוק כששמת את הרמפה והוא ירד דרכה, כאילו מהצד ונפל למטה. איזה באסה. עלית אבל הרבה נקודות, לא מייק? כן, בטח. 281. עכשיו אבל ירד לי... למה יש לך מבטא מוזר? כי אני ארמני אחי. אבל יש לי מבטא סקסי, לא? תודה טרקטור, ערב טוב אחי, שבת שלום. מייק יאח, מה נשמע? בסדר סופר ליאם. מישהו יודע איך מבטלים בן בסוני דחוף? אין לי מושג בסוני. אני רוצה 200 לחודש אם אני מצטרף לקלן ואני שחקן... מה אתה רוצה, משכורת כאילו? צא לי מהלייב. תוריד לו מוד. בוא נלך לפה אחי. ערב טוב, וואן בן חמו. מייק הגבר, מתי אתה בא לנהריה? וואלה, שבוע שעבר הייתי בנהריה. הייתי אמור לנסוע גם מחר לנהריה, אבל לא נוסע בסוף. אין לי כוח לכל הנסיעות האלה. יש לך מבטא סקסי, כן או לא? אתה צריך להגיד, אני? מייק לייב עד החנות, כולם פה רוצים? כן, עד החנות. עד 3? זה עד 3? כן, 3. מי סוכה, זה עוד 5 שעות מעכשיו, לא? כן. אני לא חושב, אבל אני אשתדל כמה שאני יכול. אני לא אוהב להבטיח ובסוף לא לעמוד במילה שלי. אם כבר רק צחק איזה ארנה, כי אם כבר תקבל יותר מדי רייג'ים, תעשה משהו אחר. לא, אני לא מקבל רייג'ר. אני בכללי רייג'ר. לא משנה איזה משחק אני משחק, אני רייג'ר. לא, כי לפעמים אתה מקבל רייג' ואז אתה סוגר את הסטרים. לא. זה עשיתי את זה פעם אחת, אל תתפוס אותי על זה. תן לי שילד אחרי ואני מסודר. למה? אני עם טקטיקה לפור, מה לקחת? שוטגן חדש ואת העיר ה... טוב, בוא, יש פה טבע. זהו, יש שם בספינה הזאת. אין בעיה, יש פה טבע ויש פה גם טבע, ואני חושב ששם יש עוד 2 טבעות ובטח מכונה, או אפיק או כחולה. אוקיי, מצאתי פה ריפט. העין שלי קלטה אותה, תריב. למה אתה צוחק, למון? מייק, עוד 130,000, יאללה, בעזרת השם. מגיע לי. יואו, קטן. אני שולח לך בפרטים. מייק, מולך רחוק. רואה אותם? בנה שם. אתה יודע שיבנה, הוא לא יכול לדעת איפה אני, אחי. כאילו, הוא כן, אבל הוא לא יראה אותי, נראה לי. הוא חוצף שם, עסוק בכל עלות. אתה רוצה איתם פייט, מייק? ווילד רייג' פולש? אתה פולש לבד ווילד רייג'? שלחתי לך טאבנל שמישהו ייצב, קרדיט לשי טיבי. גרנד לנצ'ר, לנצ'פל, פיסטון, ניקח את הלנצ'פל. לנצ'פל. שתה פה מיני, זה מפייט שם, מייק, הם מפייט. אפשר להתערב טיפה. כן, תן לי מיניז, אחי. קח. קח לך. אין לי איזה יפה. טוב, וואו, אחי. תן לו טאפים מפה. בוא נפיל אותם, אחי. פגעו 27 שילד, הם ירדו. מה זה, על מה הם עומדים?
בוא נתקדם אחי, בוא. הם עדיין נלחמים, בוא. הם עדיין בפייט. כן, אני יודע. וואי, שמוע, אני הולך להם עם השד הבומב, הם לא יראו אותי. רק אני שד הבומב, אני אגיד לך איפה הם. אחד בורח. פגוע 32? באדי או שילד? שילד. מה? אז לא שלך אפילו, פאק. לא, אין לי פה חקירות. מה אתה רוצה לעשות? אתה רוצה לפרוץ סתם? אני חושב... הוא עולה לגג. לגג? בא. וואו. איך הם הגיעו למעלה? אני בהלם, זה עוד סקוואד אחי. מייק, יש לי מתקיט, קח, סגרתי. או פורסט, פאק. תהיה לידי, אולי נשים... סבבה, זה דו אחר אחי. זה אחר. כן. הם נראה לי פורסים מייק, אתה אולי... תברח מפה? כן, כי אני יורד למטה לבדוק אם יש כדורים, מה אתה אומר? מייק, זה 3 דויים, נשבע לך זה 3 דויים, בפייט שם. בוא למטה, יש פה למטה עוד מדקיט אחי, תרים את המדקיט. מה, יש פה מישהו נראה לי? למעלה. בוא נראה אם יש פה כדורים? לא. יש פה אין, את נראה לי לא כדורים, אין את הכדורים, מייק. כן, מחקו עוד כדור על זה. נכון. שכחתי מזה. מה לי בניות, מייק? עכשיו לחצור. תחצוב אחי, יש לך פה. שתי שטויות על מייק. בתוך סבבה. התא שלי. אז אנחנו... איזה... 3 טיימים פה. עדיף שנחכה טיפה אחי. כן. הם עדיין נלחמים שם אחי. לא מספיק להתערב מהצד אחי, אבל לא לפרוץ להם. אחד פגוע 49 עם דיגל. נייס, אני אעלה. איפה לא לי פה? הם שם. ראיתי. אתה רוצה שנלך אליהם? לא, זה נראה לי יותר מדי. יש סבוטו לך אחרי זה. האופטים יבואו אותים שחררו לא HP. אולי נהיה צמודים כאילו אליהם אבל מרחוק כזה. הנה הם יורים עליכם אליהם. וואי, הם הפחידו עם הדיגל הזה. פגוע אותו 51 עם הדיגל. ראיתי. 29 לבן. עוד 14 פגוע. הוא וואן שוט מייק. אני יודע. בוא נפרוץ, אני אומר, רק אותו. הוא הולך לעזור לחבר שלו. וואו, איזה גבוהים הם אחי. זה שורה לך האלה מפייט שם. מייק, אתה לא תעשה את הריף, סבבה? הוא פה. לא אותם אנשים, נראה לי זה לא עלו. אחד HP. זהו? זה פה. נוק. ישר צעים אחי. החבר שלו פה בקובייה לידי, מייק. החבר שלו פה בקובייה לידי. אין בעיה. לא, אחד פורץ אותי אחי. אני בא. וואו, יש לו דרם ואני מלא. רגע, אני פה בקובייה. אני בא אליך? אני אסתדר איתו? עולה. אח. עוד 2. בוא, וואן שוט, עשיתי לו טראפ. נוק. ראיתי אותה, נייס, טוב אותה. וואו אחי, כמה אנשים. יש לך טיפה כדורים לייר מייק? אני אתקיע. וואלה, יש לי 128 אחי, קח. פנק, אני מפה. איפה הלוט של השני? ממש, אני הרגתי אותו. לא כזה לוט. לא היה לנו כלום? וואלה אחי, יש פה את המדקיט, רגע, אני אשים את המדקיט הזאת. אחי, נשמור אותה. הוא לא יתרים רידיפלוי, ניקח גובה, מייק. לא יתרים רידיפלוי. למה? יש לי ריפט אחי ולאנצ'פד. אני שם את המדקיט ויורים רידיפלוי. אולי אני צריך לשים אותה. מה, אתה רוצה כאילו ללכת לזון? כן. אני צריך לחצוב את האמת.
כן, גם אני. וואי, בא לי להפיל את כל הבניות, אבל אני די בטוח שיש פה עוד לוט, אחי. בוא נראה, לא יודע. זה עומד על מלא דברים. אני חוצב מייק. יאללה, עומד על מלא דברים. בעיה. בסדר, הכל טוב. אני אתעסק עם זה, אל תדאג. זה אתה? אני קורא הרבה דברים. שומע פה אנשים נוחתים מייק. נו, יא בן 1000. רד אליי, מייק, רד אליי. בגובה. בוא נראה אותך. אחד מהם בוש, הורדתי לו את הבוש. חנקו אותי, אחי, אני עוד 2 מטר, נראה לי אני אשים ריפט, אחי. שים ריפט, מייק, שים ריפט, אני לידך, שים את הריפט, שים את הריפט. נו, לא הספקתי. סעמק. עוד 2 הייתי שם את הריפט, אחי. זה באסה. אתה רואה, הם גם נכנסו לתוך הבניות שלך, אחי. דאבל דראם גן, אחי, אין מצב שאתה תתפוס את הבניות, תשכח מזה. רק תבדוק פרטי. מישהו בשם שי טבעי יציב לך בהם, טאבני. תראה אותו גם לסטרים אם אתה יכול. איזה גבר. וואו, איזה ישנה התמונה הזאת. זה שעשיתי אנבוקסינג, נכון? כן. כן. ערב טוב אמיר, מה קורה? מיסטר סלאקס. מה העניינים, אחי? שנייה, אני מחליף את הסקין שלי. גנב לי את השם. משנה. לא סיילוקס, סלאקס. ערב טוב עומרי. ערב טוב לכולם. זוכר אותי תרמתי פעם? כן, לא קוקיץ. מה איתך, אחי? ערב טוב עומרי. מייק, תרמו בשמי. מי תרם בשמך? יש מצב. כאילו מי שתרם מקודם. יש מצב, אחי. אני לייק 300, תודה על הלייקים, חברים, אביתר, תודה, אחי. אני אשמח שעוד תעשו לייקים, חברים, בואו נגיע ל-500 לפחות. אני אעשה לייק לעצמי. סליחה שאני פחות קצת עם הצ'אט, כי מלא אנשים. אותו מקום? אפשרי. יאללה, בוא נלך לשם. כן, דניאל, דבר אליי. ערב טוב, איליה. לא, אחי, אני ארמני. מה הולך סנייפר DGG? ערב טוב. לא, דניאל, אמרתי לך לא, אחי. הבוט חוסם אותך כי אתה רושם את המילה הזאת. דניאל, לא פעם אחת אתה תקבל מיוט. מה הולך, אוריאל? שלום, גיאורגי. נחתו זה 3 טימים ב... לא איתנו. לא איתנו, בעיר. סבבה. לייזי. נחתי רגע עכשיו. נו, מה אני אעשה עם כל הפיסטולים האלה, אחי? נו, 3 פיסטולים, באלוהים. אני הייתי באיזה אחד. כך. מייק הולך, תמשיך ככה. יא אחי יקר, מגיע לך לגדול, תודה רבה, דאבל צ'ר. תודה אחי, מעריך את זה. מייק, מה עם סימה? סימה מסוממת. רואים את הכלבה שהיא נובחת? לא, לא, לא. מה איתך, יניב? מה עם סימה, אחי? רק מכיר משפחת שווץ? מה? משפחת שווץ. משפחת שווץ? כן. מה אתה צוחק? לא, לא מכיר. שיהיה לך זמן בנוי תרשם ביוטיוב משפחת שווץ. סבבה. בוא מייק, בוא קח מיני. יאללה, אני בא אחי. יש פה 3 תיבות, אני ארמני אחי, אני ארמני. כמה שאלות, מה זה משנה, מה אכפת לכם, מה אני? וואו אחי, איזה מכונה אחי, גם RPG, גם סקאר וגם שטגן. RPG הכי קל, RPG.
וואו, רציתי כל כך את הסקאר, אחי. אין, RPG הכי טוב אבל. יש פה 6 מיניז. 3 תיבות, אחי. סמוק. איכס. אני ארים את הסמוקים. אני בלי שטגן, אגב. תקשיב, יש לך מקום להרים 2 מדקטים, אחי? כן, קח את המיני שלי, אז אפשר לי חיים. קח. אני חייב שטגן. רגע, אני יכול שטגן מייק, שנייה אני בא. יש שטגן מולי. יש שם עוד תיבה, אני אפתח אותה? יורים עליי, כאילו יורה על איזה מהעיר הזאתי. מה הולך, מה יקח, יקר, שבת שלום, אחי. זה מריח כמו... זה לא שטגן בכלל, מה זה החרא הזה? חשושת סמים. סיים. יש בן אדם שמכוון עליי. אני יודע, נו, גם עליי בטח. הוא ירה. בטח שתפגע בי. שתיתי. הוא עליי ניסה לרוץ, זה נראה כמו שטגן מרחוב. אולי נערים בוגי בומבה, הרמתי. זה מציק. אתה רואה אותו? איפה הוא? סמן אותו. הוא למעלה. על המדרגה. לא, הגרנדים לא מגיעים. אני גם עם דיגל. 102 פגוע. ראיתי, יאללה. יאללה, לך על זה. הוא שם מה? שדו בומב, הוא בורח. חבר שלו רבי, ממול. הוא פה, אבל לידינו, הוא נשאר. היי, מה? מה, הורידים את השם? אחי, אבל אין לי שטגן. אבל אין לי שטגן להילחם איתם, אחי. אני RPG ודיגל. נו, זה אמיתי עכשיו מה שקרה, אחי? גם לתת למישהו ב-102, אחי? איזה נחס, אחי. איזה משחק נחס. אין לי שטגן, אני לא יודע במה לראות עליהם. עם דיגל? גם לי לא. גם חסמו אותי גם שם. איזה באסה, לא היינו אמורים לפרוץ, אחי, לא? שם את הפצצות ובא לי מאחורה, שמעתי. לא לי סאונד של זה. כל התשובות, השאלות שלכם נמצאים למטה, פשוט לכו ותסתכלו, נכון, צודק, אחי. מייק, אני בן 29. חבר'ה, רשום לכם הכל בתיאור של הלייב למטה. איפה אני, כמה אני, מה אני... מייק, למרות שאתה לא השחקן הכי טוב, ויש יותר טובים ממך בלייב, פשוט כיף לצפות בך, ואתה סטרימר אחלה, תמשיך ככה, אחי. תודה רבה, דן. תודה, אחי, מעריך את זה. כל אחד נכי והבחירה שלו, יש אנשים שאוהבים לצפות באנשים שמשדרים באיכות גבוהה, ויש אנשים שאוהבים את הסטרימר עצמו, ויש אנשים שצופים בסטרימרים של שחקנים טובים. אני 50-50, אחי. אני גם וגם. אני לא שחקן הכי טוב, אני סביר. שחקן סביר, אני סטרימר טוב. לייבים באיכות, הכל בסדר, הכל תקין, אין תקיעות. אתם יושבים, אתם נהנים מהלייב. תודה, אדר. מייק, אם אתה רוצה צפיות, תעשה חלקירה. אני עשיתי כבר והלך לי ממש טוב. מה זה זה? מה זה חלקירה? מה זה חלקירה? זה נשמע גרוזיני כזה. מייק, יש לך ילדים? עוד לא, אחי. שנה הבאה בעזרת השם. בוא נלך למגמול או לפרדייס? פרדייס. בואלה, כמה המחשב שלך עלה? כל העמדה שלי זה 40,000 שקל ואני... מייק, בוא נמגר פסולים, אז זה יותר טוב. לא, אחי, לפרדייס, כפר עליך, בוא. טוב, אני מגיע. אם לא ינחתו בפרדייס, אז אנחנו... כאילו, אם ינחתו, אנחנו נמשיך למסלולים. סבבה? העמדה שלי עולה 40,000 שקל, ובינתיים אני גם מושקע בעוד איזה 10,000 שקל מערכת קירור, מים, הכל. אני הולך לבנות כל העמדה שלי אני לא בתוך... מגיע אחי ל-5,000 שקל. מה לעשות, אחי? זה התחביב שלי, אני משקיע הרבה כסף על זה. קיצר, בתוך שבועיים אני הולך לבנות עמדה חדשה, ששני מחשבים, אני הולך להרכיב אותם בתוך שולחן עם מערכת קירור מים. אז תהיו מוכנים לסרטון, תפעילו את הפעמון, תעשו סאב, תהיו מעודכנים, תעקבו אחריי גם באינסטגרם. יש לנו גם הגרלה בערוץ, המודים לא מפרסמים, צריך להתחנן אליהם, צריך להזכיר להם. לא, הנה. הנה, איפה? לפני כמה זמן פרסמת? לפני חצי שעה. הנה, לפני חצי שנייה, מה יש לך? עכשיו, אל תשקר. נו. למון, אל תעבוד עליי. נחתו בפרדייס. בוא יש לי מיני שקנה. סבבה אחי, תשמור את זה בינתיים.
אני אשיג נשק, משהו לראות בו. אני רק מוצא כדורים באלוהים. כלומר, אני אומר לא ניקח איתם פייטים, נראה לי הם כל הכל. ה-SMG רק. גם פה אין תיבה. בוא נשתדל לקחת פייטים מרחוק אחי, לתת להם טאפים כמה שאפשר מרחוק. אני אתן לי סנייפר או דיגל אחי, אני יכול לפגוע חבל הזמן. אין לי מה להילחם מרחוק, עם ה-SMG זה... אני אוהב פייטים אחי ממרחקים, לא מקרוב. תראה, אני מ-SMG אחי. פיסתי אצל העט. בוא איתי, בוא. יצאת גזען רצח? למי אתה מדבר? אליי? אני עם 6 סמוק בומד. איזה פיסטול יצא לי, איזה כיף. איזה? וולבר. וולבר. אני אוהב אותו. כך. יחס. שאני פוגע טיל עם זה. עוד SMG. אחי, רק SMG, מה? הם בתוך הבית מייק הוא בוש. בתוך הבוש פה. עם עליהם, 2 עליי. אני מפרק אותם. אין להם איפה לצאת אחי. אוי, בוא עם שוטגן מאחורי מעט. לא, תגיד, דבר אחי, דבר, תעדכן אחי, כפר עליך, תעדכן אחי, אני לא שומע אותך. עכשיו רק ראיתי אותו. נו, חבל יש לו עוד 2 מת אחי, כמה, הטימט שלו? 22 HP אחי, 22 HP, הטימט שלו. לא, אתה לא אמיתי אחי. עכשיו רק ראיתי אותו. באתי לעזור לך. אין, באתי לזרוק את הסטינג בום השלישי אחי, הייתי הורג אותו. וואי נו, באמת, אנחנו סתם מפסידים. יש לי קצת דרופים בפורטנייט, מה אני צריך לשפר במחשב כדי לסגור? את זה יש לי 1050 Ti. כמה רם יש לך אחי? הרם מאוד חשוב. אני מפסיד נקודות, זה לא טוב, סיילוקס. הגענו למה שהתחלנו בהתחלה. אתה יכול להראות את ההגדרות שלך? כן. יכולנו להרוג אותם איזי אחי, קליל. אין, הוא בא לי מאחורי עם שוטגן. מה חדש? גם אליי הוא בא, אני לא שמתי לב אליו, חשבתי שהם בפנים, אתה אמרת לי שתיהם בפנים. לא, אחד בפנים ואחד בא לי מאחורה, בכלל לא שמתי לב אליו. אם הייתי יודע אחי, ניסיתי לסגור גם, אבל הוא פגע כל ירייה שהוא ירה. 150 HP. הוא מסכן בפנים, לא יודע מה לעשות אחי, 2 סטינקי באו בלב יורד לו 10-10. מה עם אבא של טונה? שלום שלום. ערב טוב אחי. מה יותר טוב, 1080 GTX או 1600 GTX? 1080 אחי. GTX, GTX. פה? יאללה בוא. בטח ש1080 אחי. למרות ש1660 הוא ממש טוב. הוא חדש. מה קורה מייק? בסדר אחי, מה איתך? יש מצב אתה רואה דיסקורד שנייה? מתן, אתה תשגע אותי אחי. כל לייב אתה חייב שאני אראה את הדיסקורד. וואו מייק, רוצה להחליף מקום? למה אני רואה נראה לי הרבה אנשים. מקסימום נלך לתחנת דלק אחי. מה, גם נוחתים 2 בפרדייס, נחתו עוד 2 מאחורה. מה עם פאטל? תראה כמה הולכים לבדואי, תראה כמה הולכים לאיפה סימנת. אז בוא נלך לפאטל, לא נוחתים שם. פאטל, נחתים, אבל יאללה בוא. כן, הוא לקח מכונה לג'נדרי אחי, הנה הוא לוקח אותה עכשיו. וואו. אני אשתדל לנחות בבית. בוא נלחץ שנינו. אני מת לדעת מה הוא לקח מהמכונה הזאת, וואי, אם היה לי נשק, הייתי מפרק אותו עכשיו. בוא מייק, אני לבד פה בבית. תיגל. איך איזה RPG או משהו. אתה עם הדינמיט? כן. זה לא יגיע בחיים אליהם. זה הבית המסריח הזה. באמת בית מסריח. מה זה אחי? טקטיקל ו...
הסנאפר המגעיל הזה. אחי, כבר נהיה כל כך הרבה שטויות במשחק הזה, אחי. גם דינמיט, גם סמוק, גם סטינקי, גם זה. אין לי כוח לזה, אני רוצה נשקים, אחי. סימנתי לך. אני בא. יש רק טיפה כדורים. תשמע, אנחנו חייבים להרוג אותם, אחי. כן, כן. אל תיקח את הפייט הזה יותר מדי אגרסיבי. נשתדל כמה שאפשר. אין לי נשק לרחוק, אבל. אני עם הסנאפר המגעיל הזה, המרסס. הם בטח כבר פול שילד אלה, בטוח. כן, אה? אנחנו אנלאקי. תראו מנצל לי SMG אפור. מייק? שמעתי, נראה לי שמעתי פה מישהו? יכול להיות פה דרך השיחים האלה, שתדע. אתה שואפים פה נראה לך? לא יודע. נראה לי יורים פה את המכונה בברח. כן? אולי. נראה לי, אני לא בטוח. או שהם באסם. בוא נלך ביחד, בוא. בוא לכיוון הזה. לא, נראה לי הם היו פה למעלה, חצבו את הכל. לא, הם היו פה, תראה, הנה, הנה, אני רואה אותם, אני רואה אותם. שם. בתוך השיחים. לא, אתה רוצה לקראת אותם פייט? לא נראה לי צריך. מרחוק. אז קרב אליהם אז. אני עולה לבית, אחי. לגג. ראיתי אותו לבד. מה, נו באמת. אתה רואה אותו? הנה נו פה! 86! טוב, נייס. עולה. חבר שלו עם חץ בקש יצר מייק מהצד. רק חייב להיזהר מחבר שלו. הוא אנשת הורג אותנו. אוקיי. אומייגאד. פה בתוך השיחים. כן. בלעדי. וואו, הגרנייד לנשר. די! מפציצים בגרניידים. יש אחד למעלה, הם למעלה. תקשיב, הוא מפוצץ איתי גרניידים. כוח. דרך שלך את הקשת. מה אחי? מה? איך אחי? איך? הבן אדם עדיין חי. הג'ון וויק הזה אחי, כמח שימו אחי. אחי, גם גרניידים, גם גרנייד לנצ'ר רק... אחי, אני הבאתי לו דאבל פיסטו בזמן שהוא רץ אחי לראש, 86 הורדתי לו. איך הוא שרד? תקיפה בסוריה? מי תוקף בסוריה? צה"ל? טוב, התחלנו להפסיד. כן, צריך מקום לא כפיפת עליו. מה איתך ברוך מן? ערב טוב אחי. בהתחלה עשו שני המשחקים הראשונים שיחקנו טוב. כן. צריך מקום אחי אחר. לא לפול שילד. אחד עם חץ בקשת גם. כן, אפשרי מתן. אבל תעשה את זה יפה, כן? נהיית זקן? אני? למה? מייק, אני יכול לשחק בלייבים שלך עוד משחקים חוץ מפורטנייט? אני יכול לשחק. כן, אבל איזה משחקים השאלה? מייק, מה זה הסקין הזה? היה בחנות לפני יומיים, אחי. אפילו יותר. מה אתה באמת הסקין הזה? בכלל לא ראיתי אותו. מה זה? היה בחנות, אחי, מה? פאק. מה עם דני דס? בן כמה אתה כפרה? אני בן 29.
אתה תשחק רוקט ליג? לא, אחי, מה זה המשחק הזה? לרוץ עם אוטו אחרי כדור. מה, אני משועמם בחיים? אורטי פלזנט? אנחנו במשחק טוב. הלך שם כן. טוב פעם קודמת. איך מתת אתה? גם גרנייד לנצ'ר, גם חץ וקשת וגם גרניידים רגילים. אני בלי שילד. מייק, איך אתה לא 100 ומשהו פינג כשאתה מסטרים? אני בלייב, יש לי 150 פלוס פינג, זה משהו שאפשר לתקן? אפשרי, אבל אתה צריך אינטרנט טוב. ואל תשכח שאני גם משדר על איכות 8,000 ביט רייט, אחי. זה שזה לוקח לי המון. רק לג'אנק ואנטל אם אתה רוצה. אנטל? כן, אפשרי. מייק, איפה אתה עובד? אני עצמאי, אחי. אני לא עובד במקום מסוים, אני לא שכיר. פייסקאם, מה איתה? תבדוק, איזה אינטרנט יש לך? פלואו? רק תפסיק לעשן. מה? תפסיק לעשן. כאילו אני מסתיר את המצלמה בכוונה שאנשים לא יראו את זה ואתה פשוט מגלה את זה מול כולם, כן? סליחה. לא מבין אותך, באמת. איתך בבועטים, אין שם אף אחד באנטל עצמי. אוי, ריפט, איזה יופה. טובה? טוב, יאללה, נומן, תשחרר, אחי, תשחרר. הפעם אני לוקח סקרל, לא מעניין אותי. יאללה, בוא, לא נראה לי נחצוי שם. לא בטוח, אבל לא נראה לי. תלך לי דיפלי אם אתה רוצה, מייק. לא. חבר'ה, אני אחזיר את המצלמה בעוד שנייה. חכו בבקשה. אל תהיו בלחץ, כל המצלמה. זה אני איציק מיטות. סטינקס, בזק. אני הוט-נט, אחי. יש לי 10 אפלוד ו-500 דאונלוד. כאילו 500 העלה ו-500 הורדה, סליחה, ו-10 העלה. מייק, מתי התחלת עם יוטיוב? לפני שנה בערך, שנה פלוס אפילו. וואלה, אני רעב פיצוצים. מייק פה פלוצים, אתה רוצה אותם? כן, אני אקח את הפלוצים האלה, זה ממש טוב הפלוצים האלה. כן, אם אני מקום מחזיק, פשוט, אני גם אוהב את זה. אני אחזיק, אל תדאג. אם אני אחזיק 6 ואתה 6, אחי, אנחנו יכולים להביא הרבה קילים. כן. אין לי שילדים. אוי, לא משנה, יוצא לי ג'אג, לא חשוב. בעיה, הזונה. מה יש לזון? רחוק. אנחנו נצא כאילו לפני 30 שניות. ביג שילד. וואו, יש פה ביג שילד, אחי, כל כך. רגע. טוב, יאללה. אין לי אבל שילד נורמלי, שמע. אין לי שוטגן נורמלי, סליחה. אין לי גם שטגן, אחי, אני עם פיסטול. טקטיקה עלי. אתה רוצה לזה? יש לי דרמגן, אני לא דרמגן. תביא אותו. אני אראה את הפלוצים אז. סבבה. יש לי מיני אחד, אתה יכול להחזיק? כן, זק בנג'ין, תראי. יאללה, בוא נתחיל להתקדם לזון. פה מיניז. זה יפי.
יבוא לזון אחי. עכשיו אני רץ. אל תרוץ משם, בוא נראה לי כיוון שני, נלך לזון. בוא נראה לכיוון פלסמנט כזה, נלך לזון. אפשר לקחת שם ריפטים גם. מה, זה ממש רחוק. איזה חתיך, תודה אחי. מייק, אם אני מחבר סיב אופטי, יש לך אופציה לחבר סיב אופטי אחי? למה לא? אני מת לחבר סיב אופטי אבל אין לי. כאילו אין באזור שלי. אני לא מספיק לראות קולות שסליחה על הבקשה, אבל כשאתה מסיים אתה יכול לפלוש לאפיק G1, הוא יוטיובר בתחילת דרכו, מבחינת זמן, והוא כבר 1000... אחי, אני הלייב שלי היום ארוך, עד 3 לפנות בוקר, עד לחנות. אני לא חושב שהוא בלייב בשעה כזאת. ואני לא יכול לפלוש עכשיו בזמן הלייב. מה שמעת? יריות, אני חושב. יש לך חברה? אני נשוי אחי, יש לי אישה. עליק יש לי אישה, כאילו יש לי איזה בובה בבית. אני נשוי אחי. היו פה את זה. כן, יכול להיות שהם עדיין פה, כן? כן, כן, ברור. צריך מטל ובריק. אם לא שיערו פה חול אחי בפלזנט. וואלה, חלקו בהכל, אה? כן. יש שם ריפט בכלל? אני לא רואה. אין, גם לא. הם השתמשו בטח. טוב, בוא נלך לזה. לא, יש לי מת קיט אחד. מייק, אני רואה את השיחה של אתמול, נשבע, אני מת. זה עדיין מעודכן בלייב. כאילו, כן, זה מתועד בלייב. ואני מעלה את כל הלייבים שלי, לא מוחק. מייק, אפשר סקוואד איתך? אין פה סקוואד אחי בארנה. אנחנו נקבל דמג' מה... בוא מה זאת? נעלה לרוח הזאתי. יאללה, תבנה. זה יפיל אותך. אם אני עולה על זה, יפיל אותך. לא, מה זה? מה? איזה פאג. זה ראה אותי על הדבר הזה, זה יפיל אותי. יש לך פה קמפייר אחי. אני נוחת עליה. יש שם מיניס גם. גונב את האנשים. לא, זה לא מיניס. כן, כן, אני אבין מה זה. מה נשמע אדם יקר בלב? שלום נתנאלי, אח יקר. מה איתך כבר אחי? מיניס מייק? לא, זה לא מיניס, טעיתי. זה לימונים אחי. פעם היה בשבתות סקוואד ארנה. פעם. ארנה. אני לא זוכר. יש פה... קח את הביג שלו, אני ארים אותו. אפשר לך מתקיט, לא? כן, יש עליי מתקיט. בוא. סמק, זה ראה אותי שאני רח... מופף עם הרוח הזה וזה הפיל אותי. כן, כן, ראיתי, הייתי מאחוריך. ראה אותי על זה. טוב, פה לא עשו לוט, אפשר פה לחצוף את כל המטאל. כן, כן. בנדג'ים. פה את ה-SMG החדש שלך. אני אקח אותו. לא ירן, אני מחר אז... יש כמה עפן הזה. היה שם ירוק. איפה? פה למעלה. נראה לי, אם אני לא טועה. בתיבה ככה אני בח... אם אתה אוהב את הנשק הזה. לא, אני מזכר אחי. רף קור. בסדר, יותר טוב. אני ארים את הטקטיקל, עזוב, אני אשאר עם דרמגן וארים טקטיקל. שיאללה, אני חושב להם. טוב, בוא נתקדם לזון. הוא טיפה רחוק, לא הרבה, אבל סבבה. היית משחק איתו ראסט? אחי, איזה לא הוגן. אני תמיד בלייבים שלך ואין לי מוד, או לא קשור לזה, אני קצת עצוב שזה ככה יוצא.
יכול להיות, אתה בלייבים שלי אחי, אבל אתה לא רושם בצ'אט, אז אני לא יכול לדעת אם אתה כן בלייב או לא. ויש לי תוכנה אחי שהיא רושמת, כאילו, אני יכול לדעת כמה זמן אתה בלייב שלי וכמה שעות יש לך בלייב. אפשר להריב גם. תודה. מת עליך אחי, תודה לך BAR1. רגע, אני אתחבר ללייבים קודמים, גם אני תמיד והוא לא זה. אם אין 500 לייקים עד שעה 11 אין עד השופ, קדימה לייקים חברים יקרים. צודק ירין. חבר'ה בואו נגיע ל-500 לייקים לפני... כן, לפני שעה 11, אם אנחנו לא נגיע ל-500 לייקים אני לא אמשיך את הלייב עד השופ. פיסטול זה מפחיד. אוי. איזה איל יש לך אתה מייק? מה? איזה איל יש לך? שתי ביג שילד. שתי ביגים. לי 4 מיניס. סבבה. ב6 איך קוראים לזה? סמקיז. איזה קול קטלני יש לך? תודה מילקי שייק. אתה רוצה ללכת לרוח הזאתי? יש אנשים? אני שומע אנשים. כן כן, במפים ברוח הזאתי. מה? איזה באג, זה מראה לי שמישהו בפף שעושה לי את הרעש ואני לא שומע אותו. הנה. אין לי מה לראות עליו. פגוע 23 שהוא ווייט אחי. אנשים... זרוק עליו סטינקיז. יש פה מייק, זה אתה. אכל 15. זה לא פוגע, או שאני לא ווייט? פוגע היום. 5. נוק. טוב אתה. איזה חבר נמצא שיש לו? חבל שהוא שם ממול אחי. סבבה, אמרתי לו את העלות. יש פה 500 מטר על מייק. אולי לזרוק פלוצים, אתה רוצה להרים נודים? 4 יש? לא, אני אקח את הנודים. יש לך כדורים קצת לשטגן? קח חצי. סבבה. הנה חבר שלו עם סנייפ ממול. הוא ירד למטה. אתה רוצה ש... לא, הוא פשוט בקופסה למטה. אתה רוצה שנפרוץ אותו? הנה, ירד לדסטי עכשיו. בוא. כן, יאללה, אפשר. אני יורד זרוק מפה. על הפלוצים, אותה מלמעלה. כן. לא, אני יורד מפה אחי. אני יכול גם מפה לתת לו טאפים. הוא שם. הוא עוד פעם עולה למעלה. לא, הנה יורד. שיסגור על עצמו בקופסה ואני אטפל בו. שם שדבום, נו, זה חנון. עולה למעלה. אני רואה אותו. הוא פגוע עוד 60. הוא יורים עלי גם מהבס למעלה, מייק, זהר. פגעו לך? כן, טיפה. יש שתי ביג שיל. אין, אלה עם מהבס למעלה קמפרים, אחי, יחנקו אותך. שמע, ככה או ככה, אם יורים עליך, בוא אליי, יש לי שיריב. תקים אותך, אתה לא ב-HP. אני רוצה להרוג אותו אחי, לא מעניין אותי. הוא לא פה בכלל, איפה הוא הלך? הלך, ברח. הנה הוא שם. בנה פה, מייק, בנה פה. איי. אוקיי, אני לא יודע. פגוע 5, 10. פורסו? בקטנה כזה. הוא פה למטה. לא, איפה הוא? הוא התקדם. פגוע 29. איזה חופר הוא. קיבלתי קלוס בו אחי. קח, יש לי מיניס, קח.
תשמע, אני אומר זונה באו אולי ריפט, כאילו הם רחוק. אבל ראית איזה טריי-ארדים אלה שלמעלה, אחי? בנו איזה 5-6 קומות, אחי, עם קרוסבו מלמעלה. זה ארנה, אחי. לא טריירדים פה. יש שם לוט, אני מת ללכת ללוט הזה. יש שם לוט, אחי. עזוב אחי, אתה הולך לעלות כולם ירסו אותך. אבל זה בכיוון הזון. לא יודע, לא נראה לי. לא יודע, אני אנסה להתקדם לבד. אני אבוא איתך אחי. לא, חכה, אחד אחד נעבור. לא אחי, אני אבוא איתך אחי, יביאו לך לייזר, אני לא אבוא איתי. בנה פה, בנה. מה, זרקתי בטעות? רוצה מיני? יש לי 4. תביא, כן, אני אחזיק. קח 2. קח את הער כאילו. מה? קח את הער אחי. לא, יש לי סקאר. שכחתי אחי, אני שוכח. טוב, בוא נתקדם. יאללה, אין לי ווד בכלל. אני אביא לך. עזוב. יש לי 400. יורדים מהר, תזרים מהחייל עם החץ וקשת. הביאו להם לייזר, הוא לא HP, ראיתי אותו. שבאוויר, אחד מהם. תראה גם אלה טריירדים, סליחים. מייק, בוא אליי. רגע, אני רוצה לחצוב את הבית, אחי. בוא אליי, אני אביא לך את הווד, מייק, מה יש לך? בוא אליי. אין בעיה, חכה, אחי, הכל טוב. יאללה, מלחיצים אותי אלה. יש שם איזה בייס לידך, בבית לידך. מה, יש אנשים עליי. בבית למעלה. אני יודע. אני רץ אליך. פתחתי לך את האדיט פה? כמה ווד אתה? 100. פגוע? הוא פה לידינו. לא, ראיתי. וואי, מלא. סגור מייק, עזוב אותו. RPG עלינו. עליו. נראה לי הוא קיבל את ה-RPG, אני לא... כן. נכון? כן. שיט. הוא לא בזון. הוא לא בזון. תן לו, עזוב, מייק, תן לו, מייק. סתם מייק. מי יורה עליי? נו, באמת. יותר מדי מסוכן, אחי. עשה דריפט. זה מסוכן. אמרתי לך זה יותר מדי מסוכן, אחי. לא, מהצד הכי ירו עליי. אני יודע, בגלל זה. בוא ננחת פה, על הבניות האלה, פה. בני מטל, מייק, בני מטל. ילדים. יש לך משהו? מדקיט, משהו? וואלה, כלום, אחי, וואו, יש שם לוט, אחי, אני מת לקחת אותו. פעם. מייק, תיזהר. מייק, אתה לא איתי, מייק, אתה לבד. כל טוב, אחי, כל טוב. סמוך עליו לי, מייק. סמוך עליי. אני פול מכות. זה אחי, אבל תסתכל. לרוץ אליך? אל תשים בניות. חייב להגיע אליי. הוא פה מולי. בני ילדים. יש לי מיני, תקח. אוו. וואפאק, מיניגן. חמוד. הוא מרסס לי פה עם מיניגן. מה זה מסכן? הוא קיבל שוטגן. איפה אתה? למעלה, אחי, אני לא יודע מה אתה עושה למטה, אחי. אחי, אבל אתה... סגור. אחי, אבל הבן אדם לא מפסיק לראות עליך. באתי לו מצד, דפקתי לו שוטגן. שקט, תגיד לי מורס. יש לך לאנצ'פד או משהו אתה? לא, אין לי. יש לך מיניז? כלום, אחי, בטח שהיה לי. שמע. אין לי כלום, אחי. אני לא יודע איך אני אשרוד את זה. צריך לקבל טופ עוד שנייה. תראה זון הבא איפה, אחי.
דאבל. לך פה אחורה, מייק, בוא אליי, בוא לאחורה. לא יורה עליך פה. יש פה מיניס. יש לך, הנה המיניס. מישהו שמת אותם. שמו ריפט. טוב, אנחנו צריכים להתקדם, אחי. מתקדם פה, אחי, הולך. די עם כל ה-RPGs האלה, איזה שנונים. שמו ריפט. אחי, חסמת אותי, אחי, אני אוהב, נו, בן... אני הולך לזון, אחי. סורי, מייק. יש לך RPG, אחי, מצד שמאל ומדקיט, נראה לי. למעלה. הנה. ראש מעליי. אני מוקף. אומייגוד. הרגת אותו? זה היה מאחוריך? כן. טוב, אתה. אחי, אני 0 בניות. סורי על הבלוק, אחי, לא שמתי לב. שמע, אני נראה לי יורד עליהם בגובה, אחי. וככה כאילו משהו... אין לך בניות, אחי. כן, אני יודע, אבל הוא בונה. אל תרד כאילו. בגובה. או שתרד עליהם בגובה. אנא א', לא יודע, אחי. זה סולו, נכון? כן. זה קרב פייט. רבעים. טוב, קח לו את הבניות, קח זריז. טוב, תראה איזה כמה בניות יש לו. יאללה, שלך, אחי, קליל. סורי, אחי. קליל. נראה לי הם מנסים לעלות גובה? כן. אז אני חוזר. זה נראה לי עם למעלה כבר? לא. תתין את ה-RPG, אחי, תתין את ה-RPG. טוב. תתין את ה-RPG, זהו, 2 נגדך. נראה לי אני יורד טיפה גובה. יותר מדי גבוה. אני מאוד מקווה שימסור לו סולו. יכולת להביא לו RPG, אחי. ימסור לו סולו. וואט דה פאק? פאק, למה ירדת? לא הבנתי. יש לך קמפייר, אבל לא יודע אם תספיק לשים אותה. כאילו שתיתן לך קצת. מה? היי, דה פאק? מה? מעליי? כן? או פה. יש לך עוד 100 בניות סך הכל. זהו, אין לך בניות, אחי, זהו, אתה בלי בניות. אימא'לה! לא מאמין, GG. הוא פול HP, אחי. GG. הטעות שלך שקפצת מלמטה וקיבלת את כל הפול דמג' מלמעלה. לא מפיל אותי, אחי. מייק, זה אני הייתי איציק מאתמול? באמת סם? אל תשקר. מייק, מה היית עושה בלעדיך? אתה לא מבין כמה אני אוהב את הערוץ שלך, באמת שכיף לי לצפות בך מרוב הסטרימרים בישראל, גם אתה מבוגר, אתה מדבר לעניין, יש קטעים שאתה מצחיק, אני ממש אוהב אותך. תודה שלב, מיקמק, מעריך את זה אחי. תמשיך ליהנות מהשידורים, כן אחי, אבל בצחוק. טוב סם. אני אסלח לך הפעם, חבל, קיבלת קללה אחי, קיללתי את כל המשפחה שלך, כל המשפחה שלך נראה לי. אני עושה דו ארנה חבר'ה, אני לא עושה שרתים. אחי אפשר סקוואד? לא אחי. תודה סם, גם אני אחי.
מייק, מה אתה חושב על הבטל פאס החדש? כבר לא מעניין אותי בטל פאס, אחי. כל אחד שיוצא אני קונה אותו, למרות שכל הסקינים זה כבר, זהו, על הפנים. מייק, מה הולך, אחי? האיכות טיל... אוהב אותך, תודה רבה נגרים, מה שלומך, אחי? ערב טוב. נעזרה תמיכה פה בדיסקוט של מייק, אשמח לעזור, אני בפרי טוק. מה נשמע מייק? בסדר, וידאוס פור יו. מה איתך, אחי? אוהב אותך מייק? תודה יעל. אבל סליחה שבזמן המשחק אני לא כל כך מרוכז בצ'אט, אבל זה הזמן לנצל, וזמן שאני בנחיתה, כאילו לרשום מה שאתם צריכים לרשום בצ'אט, אז אני אענה לכם. אני סטודנט גם בין לבין. פשוט יש פה מלא צופים, מלא אנשים רושמים בצ'אט, אני לא מספיק לקרוא את כולם. זה מתפלי מייק? לשם? יאללה, בוא. אפשר לשיפטי. שיפטי, יאללה בוא. אם לא ינחתו בשיפטי, אז... לך לבתים, אז לך לבתים. סבבה, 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 סבבה. מייק, זוכר אותי? איתי רויאל, מה שלומך, אחי? ערב טוב. מייק, אתה יודע שאני סאב שלך מסביבות ה-4,000, לא יודע אם אתה זוכר אותי כל כך. אני לא זוכר בדיוק מאיזה כמות סאבים אתה אצלי בערוץ, אבל אני זוכר אותך, אחי. תודה שאתה עדיין סאב שלי, אחי. הוא לבד פה, נראה לי. הקישור לדיסקורד לא טוב, כן, אני יודע, אחי. נכון, לא, נחתו. נחתים באמצע עכשיו ראיתי. כן, ראיתי. לנצ'פד. אני רק שוטגן, שתדע. פיסטול SMG ושתי ביגים. תביא לי, בוא, אני אומר בוא, תביא לי ביגין, תשאר אחד ותביא לי. כך. היי, זוכר אותי, עזרת לי מאוד עם המשתמש שלי, תודה רבה לך על הכל. מה איתך שון? מייק, אני המחליף שלך, הכל טוב. סבבה, ברוך. אפשר גם לגרזי אם אתה רוצה. לא, הכי טוב, נתקדם אליהם, נראה. אני שוטגן רק, שתדע. הנה הוא מתקדם, הוא פה. מולי. ראיתי. פגעתי בדאבל פיסטול. נוק, סליחה לגניבה, עדי. למה סטרים סנייפ? חפת. זה בוגי שלו שלך. לא, שלא, אחי. גאיל אותי. איפה הטימט שלו? בוא תהיה לידי. תודי בבניות אני 400, קח מהם. נראה לי חבר שלו דפק ויברח. נטש אותו. אני ראיתי שהוא נחת פה לבד. לא, ראיתי את החבר שלו גם, אבל בטח הוא ברח. נטש. או שהוא מתחבא פה איפשהו בפנים. כן, בטוח הוא בפנים. הוא מחכה שיקח את הכרטיס שלו, בוא נשים ענה לכרטיס, אחי. אוי, באמת שיט. איזה בציר הוא דפק? פה, בק. עליי. רמגן מסריח, די עם הרמגן הזה. אני 1 HP. מייק, אולי נפיל, רד, בוא נפיל, מייק, בוא נפיל. לא, אחי, הוא לא. לא? כן. הוא שותה עכשיו עם זה, סלאר. אין, שבתי אותה שיל, מייק. טוב, אתה ענק. וואלה, מהגובה, ולא לי כבר בניות. שחקני דרמגן. מה, דרמגן מסריח הזה. כן, אני אקח את הדרמגן. לא תרים אותי. אני בא, אחי. איזה מגעיל. אחי, הייתי פול שיל, תחשוב, איזה לייזר הביא לי. מדרגמן המסריח הזה. אני אביא לך שתי מיניס, כל טוב. יש לך גם קמפייר. כן.
מייק, מה זה עדה ארמני? גוגל אחי. תרשום בגוגל. ארמניה. גוגל. גוגל. לך לקמפייר. זה אתה שקפצת? כן. כן, כן, יש לי פרי דיפלוי. ידעתי חבר שלו. ידעתי שהוא יפרוץ. איזה מגעיל. זהו, סבבה. זה אופי מדי, אבל שיוריד לזה טיפה. כן. עוד שנייה הרג אותי שם בפנים. הוא פשוט נכנס לתוך הבניות. שבאתי לו את כל השילד אחי מלמעלה, מלמטה. גם אני אחי, ירית עליו 3 פעמים טקטיקל וזה, אבל תמיד תפסתי עליו את האיגראונד. הוא עוד שם סלאפ אחי, היה לו סלאפ, הוא שתה אותו. עכשיו קיבלתי את הטראפ, אם היה לי טראפ מקודם הייתי שם לו טראפ בפנים. יש פה מדקיט אני ארים. אני יכול לשים את זה כאילו, אם אין לך מקום. לא, יש לי מקום. סבבה. למה? כזה אני עושה ואין לי אפילו פניות. יש לך טיפה אמו לאייר? כן, אני אביא לך. עם 10. יש לך פה עוד קמפייר אחי, בוא. אני בא. רק תראה פה קצת כדורים, אין לי יותר מדי, אני עם AR ודרמגן. אני עכשיו רוצה לתרום כאן. וזון אחי, קדימה. אני הולך יש את הרוחות האלה. אני הולך בכיוון אחר. אז מה אתם מספרים צופים יקרים? יש מה לספר? יאללה, תשאלו שאלות. חבר'ה, לא לשכוח לעשות סימן נקרא טיפ ולשלוח שאלות באתר הזה, ופשוט השאלות שלכם יופיעו בלייב. אני אקריא אותם תכף. בוא נהיה אליהם, בוא אליי, בוא. תבנה אחי, אני הולך לכיוון הזון. תעלה לארוחות האלה, כן, לארוחות. מישהו מאחוריך, אתה יודע. גם איתך שם. זה לא מעיף הרבה. תעלה לזה. יבוא אליך. הולך לפה, פגוס להם אחד שילד. אין כדורים עליהם, יאללה. אין לו שילד. הוא פה בפנים אחי, אין לו שילד, איפה הוא הלך? מה? לא, הוא היה פה עכשיו הרגע. שמע, יש פה מיליארד אנשים. שבור ימינה, לך ימינה. הנה, מולנו. הוא מתרחק שם. אין מצב שהוא הגיע לפה אחי, אני הרגע ירית עליו, נראה לי בבודקי מאחורינו היה. אין לו מושג אחי. מייק, תקשיב, חייבים לעוף מפה, יש פה מלא אנשים. תורד פה קמפייר על ההר הזה. יש על אנשים על הברזל הזה שם למעלה. אתה רוצה שנעלה עם הרוחות האלה למעלה על ההר? אני אומר, יש פה קמפייר על ההר פה. בוא אליי, לא להר שם. בוא, מייק. אין בעיה, אבל אני לוקח את הרוחות ואז אני עולה למעלה במקום לבזבז. טוב, לא משנה, אני בא. יש לי קמפייר. מייק, אם אני נותן לך סאב, הנה זה פה מייק, בוא. איך עושים? ישירו את זה בלייב. אתה צריך לשים קישור מיוחד שהוא נמצא בסטרים לפס, שאתה צריך לקשר אותו ב-OBS אחי, ואז כל זמן שמישהו נותן לך זה, אליי. אז כל פעם שמישהו נותן לך סאב, אז זה מופיע בלייב. אז זה קצת מסובך לעשות את זה, אבל לא חסר סרטונים. מה? יש סרטונים על זה ביוטיוב, כאילו הדרכה. כן. אנחנו חייבים להרוג אנשים אחי. חייבים כדורים, לוט. אני אומר, בוא נברח פה עכשיו. אתה רוצה לקחת את זה שם? זה מסוכן. בוא ניקח את זה. בסדר, בוא ניקח את זה, מה הבעיה? כן, הם יורים. אל תיקח את כל הגובה, אל תיקח עד הפול.
עד לפה בערך. נלחמים שם, הם לא התעסקו איתי עכשיו. לקחתי את כל הגובה. אני יורד פה לדסי לקרוא טיפה עצים אחי, אני 100 בניות, 100 אוד. אין בעיה. יש לי עוד. לי הרבה. וואו, הזמן ממש רחוק אז אני אמשיך. כן. יש פה אנשים גם מולי. נראה לי תלך לרוחות האלה. הולך לגייזר נראה לי. כן, כן. פילנפל, המקרה הכי כאילו גרוע שלי. אומייגאד! וואו. הם באים אליי. אני שם לך לנצ'פל מייק. תבנה קובייה. לחץ. אני פה? הם מפילים. לא, אני מת. איזה בני זונות! איזה שחקנים גרועים, אחי! עמק, ארס. כל השחקנים האלה. כן, הם נתנו לי אחי כדור אחד, ירד לי 80 HP. כמה זמן הלייב? אנחנו כבר שעתיים בלייב אחי. המשחק הזה, זהו, אין לי כבר כוח למשחק הזה. מתיש. אין סטיים אחי, נחתו עליי כמו משוגעים. לא מעניין אותם זון, חוץ מזון, הם ראו אותי גם לבד. זה הכי מסוכן במשחק הזה ללכת לבד. אנשים חושבים שאתה לבד, ואז הם פשוט פורצים אותך. הייתי 0 בניות. את הזונים מגעילים אבל... מה איתך תמיר? לא נורא מייק, אולי המשחק הבא ילך לך טוב, יא מלך. תודה רבה שחר יא מלך. אתה מבין בחדר כושר? כן אחי, בטח, הייתי פעם מתאמן טוב אבל. הייתי בריון. תראה להם את התמונות מייק. עוד כמה זמן הלייב? אחי, אני מזגן וחם לי. נראה לי צריך לסגור את הדלת של החדר. אני חושב שאני אמשיך את הלייב הזה עד השופ, אבל נראה בכמות הצופים אחי, כמה אנשים יזרמו. אני לא רוצה להיות פה לבד. אתה עדיין בריון? פחות. מה כתב? פלי גרפתם? לא? למה? פשוט אני לא רוצה לשחק איתו, רק בגלל המקלדת שלו, כי זה חופר בלייב ומלא צופים מתלוננים על זה, ואני לא רוצה, אני אוהב לייבים איכותי. יש לי חבר שאומר שאבא שלו עושה מ-40 קילו יד אחורית, הגיוני? לא. תלוי, שנייה, כן זה הגיוני, אבל תלוי איזה תרגיל. אם הוא מתכוון לתרגיל הזה שאתה תופס את הוו, כאילו אם אתה הופך אותו זה וו, אתה תופס אותו, אתה עושה את זה למטה, אני הייתי עושה יותר מ-140 אחי. זה כן הגיוני. הייתי עושה את כל הסט. זה תרגיל מאוד, כאילו, הוא קל יחסי שאתה יכול לעשות יש אותו. למה בעיה מייק. סבבה. אבל אם מוט מאחורי הגב שלו אין מצב. אתה לא חוזר אתה מייק? אני חוזר, אבל לא יודע מתי. יש לי דלקת כרגע בגב. מה קורה בר? צריך לשים ג'י? לא הכל טוב. יש טסלר. יש לך שתי סטלפים? אחד. טוב, יאללה בוא נרד למטה. איפה טרקטור? וואלה לא יודע. יש לך אינסטגרם? כן אחי, אתה מוזמן. רשום לך מצד ימין, תסתכל טוב מתחת למפה. בלייב כאילו רשום לך שם קוד בחנות או למייק ואינסטגרם למטה. אתם מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם חבר'ה, כל מי שרוצה. כן, ראיתי את הלמה. מייק, מתח עם יד אחד זה יותר טוב מרגיל? זה קשה, זה לא עניין של יותר טוב. זה פחות טוב, כן? אבל זה קשה לעשות את זה עם יד אחד.
או שכן, אתה יכול לעלות פעם אחת, אבל אתה לא עושה את זה לא נכון. אתה צריך לתפוס, צריך כוח ממש בידיים בפורארם, אחי, שתתפוס ותעלה מיד אחד. קח כדורים לדייגל אם אתה לוקח אותם. כן, אני אקח. הפצימו על הלמה ישר או שאתה רוצה לחכות טיפה? בוא ניקח את התיבות פה קודם. אתה מעדיף יש תקנה רעש DX קצת על Racer? שאתה הולך, כן, שנייה, איתן, הכל אבל השקעתי מלא כסף, אחי, על המחשב שלי, ואשתי מתחרפנת בזמן האחרון, ועכשיו אני גם מושקע בהרבה כסף על הסטאפ החדש שאני בונה אותו. אז לאט לאט, אחי. תאיבה אחת ותראה מה נעשה לי. מייק, כמה זמן לקח לך להגיע לפסאבים? לייב אחד. תשמע, אני זוכר פעם ראשונה שראיתי אותך, זה אליאס עשה לייב ואמר לך בפאבג'י עוד פעם. טוב. מה הוא עשה? כשהתחלת לשדר פעם ראשונה, אני זוכר אליאס אמר, שיעשו לך תודה באמת שהוא עשה את זה. זה דרך אני הכרתי אותך, כאילו, את הערוץ שלך. אני מודה לו, אחי. תעשו לו סאב ודפק אותי ב-600 שקל. זה רעש מוזר שאני לידך, פאק. לא נראה לי שילך. כן, אבל בספינה לא נראה לי שילך טוב. יש למה! כן! הם היו פה. איך הם היו פה בספינה ולא לקחו את ה... בוא אני אתן לך חומרים, באיזה ספינה, אני אתן לך הכל. פגוע 34, 34, 30... בוא יש לי גרניידים. רגע, אני שם את הביג קודם, וואו, אין לי כלום, אחי. בוא קח מה שאתה רוצה. הוא למעלה, תזהר. בוא קח כדורים, בוא. קח. סנייפר יש? קח בני. קח. טוב, רק שתדע ש... לא, קח את הבניות, אני... זה. אני פול ווד. רק שתדע שאני... בוא נלך אחורה, אני אומר מייק. בטח שאתה מלוט של החיים. אני רואה אותו, רגע, אני רואה אחד בגשר. יש אחד כבר בגשר, אחי? מייק, בוא, אני עולה על הסירה פה. פיסדיאץ. פספסתי אותה. שבגשר הולך אחורה, חבר. כן. פחד להביא עליו פיק והשני ירסס אותי. הוא רק מבזבז בניות ההוא. כן, אה? כן. רגע, הקרוב פה יש לי גרניידים, הקרוב פה? את זה המחבר שלו עם סנייפר, השני. חבר שלו על הביגבן, חבר שלו על הבניין... מה, הם יחיו פה מישהו מאחורינו? מה? what the fuck? קח טנטינג, יאללה בוא נתפוץ אותם. הנה, אחי. אני רואה, אני פורץ, אין לו כלום בטח. בוא נתפוס את המייק, חייבים לפרוץ אותם. רק אתה בלי כלום. נו, עכשיו ניכנס לזה. מה עושים? עכשיו יבואו אלו בק, אחי. הנה. ידעתי. אנחנו נהיה בסרט פארטי. איך רוצים מפה? אני אנסה לצלוף, ההוא בורח שם. נזרק לשם גרניידים? אז אני מגד לשם. פגוע 90 למעלה, כדור אחד. נוק, עשיתי נוק. רוץ. רסס, אל תפסיק רסס. בואי, הפנן. הוא גם בדי, שתיים בדי. גם שלי בדי, פגעתי ב-48. חכה לך? סיימתי את שלך? וואט הפאק, איזה לייזר, אני פה? אומייגאד, שמע. אני יודע שאני משחקן מלחיץ מהאיזר. איפה הוא? באמת, הוא פה עליי על הגופה שלי, אחי, שלא עושה! לא ראיתי אותה, סורי, בוא. מה זה? מה, כשאני שומע אותך יש לי רעש מוזר.
איזה באג דרך המשחק. אני חייב את הלוט שלהם אלה. אין לי כלום אחי, אני עם דיגל פיסטול. אין לי שטגן אפילו. יש לך מיניז? אין לי, אחי, אין לי. אני שותה. אני אקח את הלוט של ההוא. כן, קח אותו. בוא נלך אחורה, אני לא לוקח. רגע, אבל שנייה, איפה הלוט? פה. יש פה טקטיקה לירוק. זהו, אבל יש עוד למטה, לא? לא יודע. כן, הנה. כן, היה למטה. אין לי בניות, אבל לא באסה, כלום. היה פה בניות למטה. 40, זה לא... קח. תודה. מה עם אלה שבבק שלנו, אחי? לא יודע, אין לי מושג. אחי, אני לא מאמין כמה פספסתי את הבן אדם הזה. איזה לייזר הוא הכניס לי. אוי, יש הוא לי היה... תמיד אבל... הוא היה ממש לואו. רגע, פגעתי ב-48. שבת שלום לכולם. מה הנה, מה אימן? יש לך אורקידים? רגע, נבדוק, שנייה. לא. מה עם אלה שהיו בבק שלנו? אין לי מושג. וואי, אנחנו חייבים מיניז, אחי. שבת שלום, אחי. שמע, אולי מהגרנד לנצ'ר, אני אתפוס איזה מישהו. יוט ויומט, סוכה. הפעם סוכה, אבל. יוט ויומט? קמפייר, כל זה מה שיצא לי? בלה. אוי, זה חדש. למה אני עם דיגל וזה? רוצה יהיה רפור? לא, הכל טוב. אני אקח את הבנדג'ים. יש לי כבר 10 אבל כך, שיהיה לך גם. מה זה? יש לי 10 כבר, אני בא להרים. שיהיה לך גם. כן, אני ארים. יחזרו, מדהים. אנחנו חייבים שילדים, אחי. דחוף. מייק, אני חולה עליך. אוהב אותך, יא אח. תודה רבה. מייק, אני אוהב שאתה מגוון בקללות. כן, אתה יודע, אני מערב כזה ברוסית, באנגלית, בעברית, פרוסקים, או מי סוכה למשל, או מי סוכה, מה זה קשור בכלל? מדי פעם יוצא לי או מי פוסי, אין לי פוסי בכלל. פמילי איזה? פרנדלי. זה סנייפר למעלה, אני אקח את זה. מה איתך טוויץ' ליאור? אנשים פה ליד הבית, שזיו גרנדים. איפה פה הם? ליד הבית שלנו מייק, ליד הבית פה. עולה. בני קוביה. אני מת, אחי. אני מת, ידעתי שאני מת. כל בן אדם שאני פורץ, הוא חייב להיכנס לי לבניות. אין מצב. תן לה קצת בנדג'. לזמן בכיף. מלמעלה, קפץ למטה, נכנס לי בתוך הקופסה. פק פק עם השטגן, בלי שילדים, בלי כלום. תודה מרינה. היי מייק, שלום אורי. לא הולך טוב, אנחנו תקועים על ה-270, אין לי כוח. אני אמשיך סולוים. תקשיב, המפרט שלי זה i7 7700. אוקיי, מעבד טוב. 1060, סבבה. קורסר, 16 רם. אחלה של מחשב, אחי, אתה לא צריך יותר מזה למשחקים. כל מי שלא עושה לייק וסאב, אז קדימה תעשו זה עוד לערוץ לגדול. היי מייק, שלום חן, ערב טוב אחי. האוזניות האלה כבר עושות לי כאבי ראש בזמן האחרון, אני הולך להחליף אותה.
מה אתם אומרים? נחליף את האוזניות? קנה הייפר-איקס. אם אתה קונה. הייפר-איקס? כן. לא. יש לי 2060, RTX... מעבד, i58600, מעבד קצת חלש אחי. איפה אתה רוצה מייק? פלזנט? וואלה תהיה יאללה. תגיד את השם שלי. דוד מרגוליס? מייק, אתה לשחק במה? נהנה לצפות בך, תודה רבה אורי. היי, לילה טוב, לילה טוב. נוחתים פה מלא, נראה לי אני אלך לדוגהאוס. לא, נראה לי גם לא נוחים. מייק, אני אומר... כניסות, אין ניקח כניסות, ריפטים, אל ניקח- תגזים, מייק, אחי. בוא לריפטים, בוא לריפטים. אני אומר, תראה כמה נחתים פה. נלך לריפטים? מה זה? כן אחי, תסתכל כמה נחתו. יאללה בוא. קח להם את כל הריפטים, אני אומר לך, יש פה שתי ריפטים. ליפי אחרת, תעלה. איפה נלך אבל? טירה הזאת שחיים. אתה רוצה פה בלוט לייק אחי? לא נראה לי שנחתו פה. לא תהיה לבוא לוטלק. מה, יש פה אחלה לוט אחי, תאמין לי. כן, יש לוט טוב. אני רואה בן אדם במים למעלה, אבל למטה. החבר שלו במפעלים, אה? לא יודע איפה החבר שלו. כן, נראה לא. אותו. בסדר, אבל הם לא, לא פה חבר שלו לידם. במפעל שאני לידו. רק. יש לי SMG. לידי? הלכתי למפעל, אל תדאג, הוא לא לידי, הוא לא לידי. ברחתי ממנו. תעשה לו. אני פול שילד. לא, אני קורא את הצ'אט, מייק תעשה מחר שרתים? נראה. אני רואה אותו מייק, מולי. תקשיב, במפעל לידך יש. הוא קפץ למטה. הוא עליך? לא, הוא ברח. כאילו, הוא קפץ למטה, ראית עליו, הוא ירד למטה. לא יודע, אחי, אני כאילו, אם הוא נפל לפה, אז... אתה, בבעיה, אין לי שוטגן. יכול לבוא אליך? כל טוב, אתה יכול גם לרסס אותו, אחי, כל טוב. אני לא יודע איפה. אל תהיה לחוץ. חבר שלו בונה פה לידי? בסדר, תפוס שילד, לא? כן. אני לוקח בוגי בום, שיהיה לי. רגע, בוא נראה את חבר שלו, אני מסתכל עליו. מחשב לידי. חבר שלו אין לו שילד? אין לו שילד, הורדתי לו את כל השילד. הוא ירד פה למטה? ראיתי. רק אל תכנס לנוק, אחי. נוק. אני חונק. בוא נראה איפה חבר שלו. פינשתי. אבי סנייפר, למה לא? איפה הטימט שלו? הוא היה בתוך הבית הזה. יש פה מלא מיניס, מייק, אתה רוצה להרים. יש לי 4. יש פה 2 אז. אתה עם השדו בומב? כן, מחפש אותו פה בתוך הבית. לא יודע איפה הוא, אחי. אפילו באבי סנייפר. זהו, רק אבי סנייפר היה לו? לא אבי סנייפר בשוטמן, טקטיקל, זה רמתי. עוד איזה סבבה. כמה שלי. איזה לייזר הוא קיבל ממני, אחי. לא יודע איפה זה בא לו. אם היה לי סנייפ הייתי מוריד אותו. פשוט עמד שם, לא עמד, הוא שבר את הקיר כדי להיכנס בפנים למבנה. פול שילד בטח. כן, פול, אחי. כן, פגעתי, הוא היה 100 שילד, 100 HP נראה לי. כן, הורדתי לו את כל השילד. אבל מעניין אותי איפה הטימט שלו, שלא ייקח את הכרטיס ויחיה אותו, זה מה... נראה לי בלוטלייק, אם אני לא טועה. שדמיינתי, אני לא יודע. איפה יש פה הנה, אותו? פה עליי. ראיתי. אני בתוך קובייה. זה...
הוא שם ריפט, אני בהלם. לא, הוא עשה פייק, הוא עשה פייק. עכשיו הוא שם. עשה בגלל... פה. פאק. הוא שם פה, הוא פה. עלה איתו? פה. הוא הלך רחוק, אחי. אני רואה. אז בוא נמשיך ללוץ לנו. איזה בזבוז של ריפט. לא, לפחות תרים את הראשון, אבל... כן, לפחות נקודה. כן. איזה פחדנו? עוד ריפט, איזה קליל. טוב, אז... זרקתי את היער שלי אם אתה רוצה אותו. הוא עשה פה לוט אגב, הוא פה עשה לוט. איך הוא עשה? הוא עשה את כל הסיבוב, הוא בא לפה ועשה לוט. עשה הכל אחי, זה החבר של זה שהרגת? כן, אבל אתה יודע שהוא לקח את הכרטיס שלו וברח עם הריפט? הוא הלך להחיות אותו עכשיו. שאחי, אני לא... הבנת? כן. היינו צריכים לשים שם טראפ. הוא התחבא אחי, אני לא יודע, לא ראינו אותו. הוא נכנס, לקח את הכרטיס והשתמש עם הריפט. הלך עכשיו להחיות את חבר שלו בכיוון נראה לי לייזי או בלוק. בלוק בטוח, הוא הולך לכיוון. אתה רוצה את הריפט מייק? אתה רוצה להחזיק את הריפט? לא, אין לי מקום אחי. אם אתה מחזיק אותו, תשאר איתו. כן, שאלתי. מייק, יש מצב בסוף אתה עושה שרת אחד אחי? כן, יש מצב. אם הלייב היום אני אמשיך לייב ארוך, אז בהמשך כזה אולי אני אעשה לכם קצת שרתים, ככה הפסקה, ואז אני אחזור לזה. אם לא ילך לי טוב ככה כמו שעכשיו ואני לא עולה לנקודות בזה, אני אעשה לכם קצת שרתים. לא אומר לך זה על משחק מייק. זון בא מייק, פאק. כן, ראיתי. אנחנו קרובים. כן. לא הרבה, אנחנו נקבל. אללה, לא שמנו לב. אני פול מטל. אני 430. מייק, יש סקרימים? לא, סקרימים לא, נעשה שרתים פתוחים לכולם. אני לא בריב שלו. הוא נחת פה. יורים עליהם מייק. יש שתי טימים, זה אלה שהרגנו אחד מהם? עוד טים. בוא, כנס לזון, איפה הם? פה, צד שמאל. פה כאילו. אחי, תסמן. הנה, פה על ההר הזה. רגע, נביא לו שוב. לא מאמין. רגע, מייק, אני לא איתך, אני אנסה לעולה. הוא יורים עליי מרחוק גם. איתך? זה. הוא פגוע 555. פה, הוא ירד למטה. יש לו רידי פלוי בדרך. יורים לי מהצד. הנוגה פסלי. היי! בוא, אין לו שיל, מת, הרגתי אותו. מה, איך הוא יורה עליי זה? איפה הוא הלך? הם לא צוטים. זה אבל, הם מוקפים עם מלא אנשים. אותי מהצד, מייק, אותי מהצד, זהו. בסדר, חיכו טוב. יורים עליי? הם לא מתחבים פה. אחי, עליי! אני יודע, הם עליי. הנה למעלה. שים ריפט? הם הרבה פה. אין לי הרבה בניות אחי, אני חייב בניות. אני גם, קח את זה. קח עוד 100 מטר דקה. אתה רוצה, אין לי בעיה לשים ריפט גם. לא, אני חייב להרוג אותו אחי, הוא חנק יותר מדי. איפה הוא בונה אבל? אני לא שומע אותו. פה. נראה לי. שמעתי אותו, הם זרקו לו לחבר שלו.
אני לא יודע איפה הוא. ב-14, פגעתי ב-14, הוא הולך לתוך לחרא הזה. לרוחות? איך הוא הלך? הנה, לא, לא. מראה לי פליי. איפה? הוא היה פה. פאק. זה לא הוא אבל, זה הטימט שלו. הוא היה בלאגים, אני ערף. שמע, נראה לי מייק נשים ריפט, אז אני רחוק רצח. יאללה, שים, כן, כן, כן. זה רחוק כולב בכלל. יאללה, טוב, טווילה. מה העניינים, אחי? מה? זרקתי את הסקאר שלי, אלוהים ישמור. אני לא מאמין. אני אביא לך, יש לי סקאר. לא רמתי, כאילו אין לי בכלל, יש לי SMG. שבי את ה-SMG למערכת את הסקאר. איפה בן אדם רץ, רואה אותו? כן, אחרי עץ. ניחות עליו? כן, כן. יורים עליו כבר. רגע. ניחות עליו? פגוע. וואט הפאק, אני תקוע במדרגה הזאתי. טוב אתה. תקוע אותי בתוך המדרגה הזאתי. איכס. זה שבור. אין לו AR גם הוא? לא, עקרת אש שלי. יש פה ביג שיט אחי, קח. יש לה מטקיט, סגור לי פה. אני 300 גביות כולל אבל מייק, שתדע. אין לך לזמן בינתיים. וזרוק לי טיפה כדור ל-SMG אם יש לך טיפה. אני אזרוק לך בזון אחי, בזון. בוא תגיע לזון, אני אתן לך כל מה שאתה רוצה. די, חנקתם אותנו עם הדבר הזה, מסריח, די. מה זה? עם הרוחות האלה. זה נהר. אין לי בנויות בכלל מייק, אני זה 400 כולל וזהו. 400 כולל זה טוב. טוב. יש פה קמפייר, נראה לי נשתמש בה, בוא. תבנה עליי. נו. מייק, סגור את קנה. השני. לא, פתחתי פה בטעות. תן לי כדור ל-SMG וקח לאייר. הם שם יורים אחד על שני, אחד בנוק שם אחי. קח את הכדור לאייר, מייק. אחי, רגע, כפרה עליך, רגע, למה אתה לחוץ? RPG עלינו, מייק, ביי, RPG עלינו! בנה רצפה מייק, שלא תחליק יותר מאחר הזה. קקה, רוצה את ה-AV סטרייפר שלי? קח. כן, כן, תביא לי. והקדום לאייר לידך. וואט הפאק? צריך לך אחורה פה, קח. איך עפים מפה, מייק? רגע אחי. הם פה! אומייגאד! הם פה היו בפנים! פאק. אני לא יכול לרוץ עם החרא הזה. אני שם זה. נו, מה זה הקרח הזה, נו? דלת למעלה אחי. אני לא יכול לזוז, אחי, ככה מוריד אותי למטה. זון, פאק סייק. אני מת, אחי. את ה-HP שלי, אני רואה שוב. מה? זה צ'יפ? מה? לא. איזה מציקים הם. איך? יאללה מייק, נראה לי אני זזתי. טוב אחי. יאללה ביי מייק. ביי אחי. איך הם רצו כל כך מהר? אני לא מבין. טק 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 טק. כמו צ'וק. טק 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 טק. ביי אחי. אני אעשה אחד סולו ואז אני אעשה לכם שרתים טיפה, סבבה? אני אקח כזה הפסקה, אני אשב, אני אדבר איתכם, אתם תשחקו ואז אני אחזור לדיוויז'ין, לארנה. יאללה חבר'ה, בינתיים תהיו מוכנים, כנסו למשחק לכל מי שרוצה לשחק בשרתים. נעשה שרתים סולו.
כנסו בינתיים לדיסקורד, למי שרוצה להיכנס, וכנסו גם למשחק, תהיו מוכנים אחרי המשחק הזה, נתחיל עם השרתים. נחליט איפה שאתם רוצים, אבל כולנו נלחת מקום אחד, ואז אני אקריין אתכם ככה. לא בדיסקורד, אני אתן את הקודים בצ'אט אחי, הכל טוב. רגע, אני אעלים את המצלמה בינתיים, אני אשחק את המשחק הזה קצת רגוע. מהיום הטק טק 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 זה הרינגטוק שלי. תודה זיו אח יקר, לך שבת שלום אחי. מייק אתה טק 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 שעשית שים את זה בתרומות. ועדה לא שמתי לב מה עשיתי בכלל. תודה על השרתים, בכיף שירז. מייק אתה מגלגל? כן ירין. תקשיב, האוזניות של הסליסל זה הכי טובות, לא מזמן יצאו אוזניות אלחוטיות אלקטיקס פרו. שלי זה אלחוטי, אבל אני מחבר אותם לכרטיס קול, כי לא רוצה להשתמש באלחוטי. לפני יומיים השתמשתי באלחוטי שהמיקרופון שלי לא עבד. זה סבבה, הם אחלה אוזניות, אבל מאז שקניתי את המשקפיים החדשות זה ממש מציק לי בצד כזה, איפה האוזן משם? טוב, אני אשחק רגוע, אני לא אלך על קילים, אני אלך יותר על ניצחון. מה, אנשים רק עכשיו נוחתים? או יש לו סנייפר אז אני לא רוצה לפרוץ, לא לעשות פיקים כי אני בלי שילד ואם אני אקבל צליפה חבל לי על הזמן. אומייגאד, תראה איפה הוא. נו, ג'ון וויק, מה הלו"ז איתך? אני בא. נו, סוד פארטי, תמיד סוד. טוב, לא משנה. בכל מקום יורים עליי. די, נמאס. יאללה חבר'ה, כנסו לשרתים. יאללה ליינס, אני מחכה אחי. נעשה לכם סולו, כן? סולו? אתה אוהב את הסרטים של ג'ון וויק? כן אחי. חכה שנייה, אני נכנס, קדימה זריז. למה מייק? גם אני עם משקפיים, אני לא מרגיש לחץ, אולי תשחרר טיפה את הסקוץ'. לא, האוזניות שלי אחי, אין להם, אתה לא יכול לשחרר. זה סטנדרט אחי, מתאים לכל ראש. זה כמו ברזל כזה שהוא... איך אני אסביר לך? שהוא גמיש כזה שאתה יכול לשחק בו, איך שאתה רוצה, כאילו להקם את זה. אז הוא תופס כאילו על כל ראש, הוא מתאים לכל ראש. מה הקוד? עוד לא הוצאתי קוד, תכף נוציא קוד. אבל לפני שאני אתן לכם את הקוד חבר'ה, איפה אתם רוצים לנחות? למה אני רוצה שכולכם תנחתו מקום אחד, אני אמות ואז אני אקריין אתכם. נתחיל עם סולו, אורי, אחרי זה דוחי. לא, זה לא לוחץ לי מלמעלה, סטיקי מהצד אחי, איפה שיש את המשקפיים, האוזניות לוחצות לי על הזה של המשקפיים, ואז הוא, אתה יודע, זה מכאיב לי כזה בראש. אתם רוצים בטילטד? הקוד זה 8520, זה הקוד. אנחנו ננחת משחק ראשון, כולנו בטילטד, סבבה?
חבר'ה, אנחנו נוחתים בטילטד, אני מזכיר ואומר, טילטד. גם אני עייף. מייק, תשתה, אתה תתייבש, כן אחי. מה קורה, ווינטרס? תודה שאתה דואג לי, ירין. אתה דומה לשלומי, מי זה שלומי? מה העניינים, מורי כהן? מה קורה אלקטריק? מייק, איך אתה עושה שרתים פרטיים? יש לי שרתים אחי, זה מאפי גיימס. יאללה, מוכנים? נתחיל את המשחק הראשון עד שכולם ייכנסו. אבן נוחתים בטילטד, כן? שלומי קוריאט, מי זה? וואו, אני כבר לא יכול. תודה ליינס. בוא נראה מי זה שלומי קוריאט. 19 אנשים רק נכנסו לשרת, זה לא הרבה. כנראה אנשים לא רוצים שרתים. שלומי קוריאט. אני מכיר אותו, נו, מה... יש שנות ה-80, לא? עושה גם עכשיו, יש לו סרט חדש עכשיו בקולנוע. שמעו את המים, נודר איזה מיקרופון חזק, כן. וזהו, כרגע אני הכי חלש. מייק, לא שמתי לב איזה באסה? למה, אבי? שמת לב למה, אחי? חבר'ה, כולם נוחתים בטילטד מכפכפים. אני בן 29 לכל מי ששואל. תודה משחק שאתם מביאים לי כדורים בלי כלום. נשמע, אני מכיר אותו, זה גרגורי. טוב, תהרוג אותי. אין, ידעתי, גרגורי. איך ידעתי? הוא מחכה לשרתים שלי. הוא בא עושה לי סטרים סנייפ. כל משחק, גרגורי, שאני עושה שרתים. אין, אני יודע מה הסקין שלו. יש לך מזל שיש לך נשק. יאללה, תשחרר, גרגורי, קדימה אחי, קדימה עם הסקין במחזור שלך. יאללה, סע, אתה חונק אחי. הנה, הבנתם מה זה שרתים? זה שרתים. מה הולך UFC? וואו, חנקת אחי, די כבר, די, בחייאת דינק, די. שמישהו יהרוג אותו, כפרה עליכם. מייק, אתה יכול לעשות סולו ארנה אבל לא שרתים? מקודם הייתי אחי. תתאבד, טוב אתה. ילד טמבל.
תגיד את השם שלי בקול 3 פעמים. מה זה השם הזה, אחי? אורית קול, ג'סטיס פולו, קריית טוביה? מה? זול, אחי. שלום אייס גיימינג, מה איתך אחי? כל טוב? מייק, מה דעתך על הסקין של הג'ון וויק? סקין, כמו כל הסקינים אחי. סביר. איך אתם משיגים כל כך הרבה לוט? אני לא הפסקתי, נכנסתי 3 קומות, לא מצאתי כלום, חוץ ממטריאלס וכדורים. אבל היה חסר לי נשק כדי לשים את הכדור ולראות. מייק, היה לך פעם אייפון X? לא, בחיים לא השתמשתי עם אייפון אחי, ואני לא אשתמש עם אייפון. לאשתי יש לה אייפון X. היא חובבת אייפון, אני אוהב גלקסי אחי. מותר לדבר אנגלית? מותר אחי, מה שאתה רוצה לדבר. מייק, זוכר אותי? זה סטייק ווייטי, אם אתה זוכר אחי. מייק, לא הלכת למסעדה היום? לא, לא הלכתי אחי. אכלנו בסוף בבית, אשתי הכינה המבורגר של בית. כאילו הבאנו בשר וזה, תבלינים, עניינים, בלגנים, ואני עשיתי את ההמבורגר, שמנו, אכלנו, התפנקנו. יש עדכון על עמדת המחשב החדש שלך, מחכה לאינבוקס. לעמדת מחשב, כן אחי, כבר הבאתי את החלקים, החלקים נמצאים אצלי, והחלקים שאמורים להגיע מאלי אקספרס, כרגע זה עומד במכס. תודה באמת למכס שהם לקחו לי את המשלוח ואני צריך לשלם $70 כדי לשחרר את המשלוח, מעריך אותם מאוד. מדינה של נוכלים, על כל דבר הם רוצים לעשות כסף. אני צריך ללכת למכס ולשחרר את המשלוח משם. ואז תחילת שבוע הבא בעזרת השם נתחיל לבנות. אז בעצם אתה בשב... לא, אני לא אשב בבית אחי. אני רק הכנתי את הבשר כי אשתי סוג של לא כל כך אוהבת להתעסק עם בשר. אני אין לי בעיה. בוא נראה איך מפרסמים את הקוד בצ'אט אחי. קנית חלקים למחשב, מאלי אקספרס והאירוע שלו התפוצץ. לא, קניתי את כל הקיט של הקירור אחי, 2 קיטים. כל הצינורות, כל המכלים, כל הרדיאטורים, הברזים, השייבות האלה, ההברגות, הבלוקים של הכרטיסי מסך, אין אותם בארץ אחי, אף אחד לא מוכר אותם, אין אפילו סוכן לזה. אתה חייב להזמין רק מחו"ל אחי, אז הזמנתי. אבל החלקים, כמו למשל הלוחם, הספק, הרם, הכרטיס מסך, כל זה הבאתי מהארץ. הלוחם אמור להגיע אליי ביום שני. אוהב אותך מייק, אתה בין הסטרימרים שהכי כיף לצפות בהם, כולל מחול. תודה לך אלית לייק GG. תודה אחי, מעריך את זה. חבר'ה, אנחנו נחתנו פה 19 שחקנים, אני לא יודע איך לא סיימתם את המשחק עד עכשיו. בום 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 בום. יאללה, רג' איתי, לך על זה. שלך אחי. שלך, בום. ידעתי. עזוב את הלוט. אם אני לא מקבלת יחס, אני יוצאת. את מחפשת צומי. מה זה, כמה קילוגרם יצא לך המשלוח? וואלה, לא זוכר כמה קילוגרם זה, אבל מה שאני יודע שהמשלוח עולה משהו כמו $600. מה גבר, בגלל זה אני מבין למה אשתך בחרה בך. בחרה אותך. לא אחי. מה חשבת כל העסק הזה של הקירור מים? אתה חושב שזה בזול? רק הגוף קירור של המעבד אחי, הבלוק הזה קטן, חתיכת פלסטיק אחי, כדי להכניס שם שתי צינורות, אחד מכניס מים, אחד מוציא, רק הגוף הזה עולה $100, $100 ומשהו.
הזמנתי גם 2 בלוקים של כרטיסי מסך 1080 Ti, כל בלוק עולה $110. 2 בלוקים אחי זה $220, ו2 למעבדים אחי, כל מעבד זה גם עוד מעבד, אתה כבר $400. ועוד כל מיני צינורות וברזים ומכלים, רדיאטורים. אין אחי, כל רדיאטור ככה אחי, של 4 מעברים. איך אתה יודע שזה טוב? אני בחרתי את החברה הכי טובה אחי, לא הזמנתי מסתם חברה, כן? הזמנתי את הכי טוב, כאילו, את הטוב של הטוב, וזה מגיע כל הגופים האלה של המעבדים ושל הכרטיסי מסך, כולם RGB. הזמנתי גם כמו חלק כזה, שאני שם אותו בתוך המחשב, ואני מחבר עליו כל הכבלים של הלדים, ואז אני יכול לשלוט על זה מהמחשב עם תוכנה מסוימת, כי אני לא רציתי לחבר את זה ללוח M, ואז אתה יודע, אתה מדליק את זה, ואתה מדליק את זה, ואתה מדליק את זה, אז עשיתי את הכל שמחובר לתוך כרטיס מסוים, ואז אני אשלוט על זה, ואז אני יכול לעשות כאילו שכל השולחן יהיה כזה בגלים כאלה של צבעים. אני שולט על זה. יהיה שמח בשולחן, בוא נגיד ככה, כן. הזמנתי גם פס לדים, אל תשכח שהשולחן רצו ממני, מישהו נגר, רצה לעשות לי את זה בנגריה, כאילו, רצה 2,500 שקל, הלכתי, הכנתי את זה בעצמי, חסכתי לעצמי 2,000 שקל, הכנתי את זה ב-500, רק קניתי את הזכוכית, ועוד כל מיני דברים קטנים. מייק, למה אתה לא מביא 2080 Ti? מיותר אחי, מיותר, זה המון כסף גם, יש לי 1080 Ti אחי, הוא טיל, אני לא צריך יותר מזה לבינתיים. למה אתה עובד? אני עצמאי אחי. מה איתך מייק? בסדר תמיר. מייק, האם אתה רוצה בעתיד שאתה תעשה שיתוף לייב עם יוטיוברים ישראלים מוכרים? תשמע, אפשרי, אבל הם לוקחים את זה בסגנון אחר, ואני לא אוהב, קודם כל אני לא אוהב לבקש מאנשים שיעשו איתי שיתוף פעולה, למשל בשביל פרסום. אני אוהב לפרסם את עצמי לבד, אני אוהב לגדול לבד, אני לא רוצה לחפש פה מאנשים, למרות שזה דבר שמאוד מצליח ואנשים עושים את זה מלא ומצליחים מזה. כי בסופו של דבר הקהילה שלנו עם ילדים קטנים ולא אכפת להם. הם לא מסתכלים על זה כאילו, וואלה, אתה רוכב על זה ואתה מחפש סאבים מזה וזה פרסם אותך. אני לא אוהב את זה. אני לא רוצה שאף אחד לפרסם אותי אחי, שבעתיד חס וחלילה יקרה משהו, יגיד לי אני פרסמתי אותך, אתה עלית סאבים בשבילי, לא. הכל בזכותי ובזכותכם. לילה טוב ושלב, לילה טוב אחי, שבת שלום. אחרי שקנית הכל והשקעת כל כך הרבה כסף במחשב הזה, זה לא שווה אפילו שקל, כי האינטרנט בישראל זבל. אז זה לא נכון אחי מה שאתה אומר. אני די בטוח, מפה עד שנה האינטרנט יהיה טוב בארץ. מה, פעם היית בקשר עם היוטיוברים הגדולים, לא? פעם כן הייתי מדבר איתם, אבל... תשמע, אני אגיד לך תכלס אחי, כל היוטיוברים פה בארץ, אף אחד לא בגיל שלי. איך שאני חושב וזה, הם לא חושבים כמוני. יש לי מחשבה אחרת בחיים. אני בן אדם אחר, שונה קצת מהם. הם ילדים בשבילי. ואני לא יכול עכשיו ללכת להיות חבר של, בוא נגיד, לא יודע, של אפק. הוא לא בגיל שלי אחי, הוא בכלל בן 18, אני בן 29 אחי. הראש שלי הוא לא ראש כמו הראש שלו. אני לא יכול ללכת עכשיו לצאת איתו לצלם סרטון. זה נשמע מצחיק כזה. יאללה, שרת חדש. אני חבר של קלפוס, הוא בן אדם מבוגר בגיל שלי, חבר של... בוא נגיד של פוטי. פוטי וואלה בגיל שלי. קצת פחות כאילו, אבל סבבה, באותו גיל. זיגי בן 20, 21, סבבה, מבין עניין, אבל עדיין. זיגי לפי דעתי בן אדם שהיה מתחבר לכל היוטיוברים, היה את השרת של כל היוטיוברים, כאילו הוא היה הבעלים של השרת, לא יודע מה קרה שם, סגר את כל השרת, התרחק מכולם, נהיה לבד. הוריד מודם לכולם, לא רוצה להתייחס לאף אחד, נהיה לבד. הוא היה מגיע לו, בן אדם משקיע, וכולם, אני חושב, אני לפי דעתי ממה שראיתי בכל הלייבים של זיגי, היה חבר של דנדן, נהיה חבר, הבן אדם לקח, כאילו, הוא התפרסם דרך זיגי, נהיה לו הרבה סאבים, עזב את זיגי, הלך פתח הערוץ, נהיה סטרימר מעצמו. כנ"ל, אותו דבר, יש את כדורי, גם התפרסם, זיגי פרסם אותו, הלך פתח ערוץ, נהיה סטרימר,
כבר לא חבר של זיגי. עכשיו, בנוז, גם מתפרסם מזיגי, אוטוטו גם ילך, יהיה סטרימר, יהיה גם לבד. ככה זה, אנשים כולם רוכבים אחד על השני. ובן אדם צודק שיהיה לבד. ליאם, שיהיה לך יום טוב אחי, לילה טוב, יאללה. לך תגיד לאבא שלך שיסתום, לא אני. ביי אחי, יום טוב. אומר לי סתום, עובד אצל אבא שלך. תגיד תודה שאני צריך בכלל שחטים מ-0. יש לך עוד משחקים חוץ מפעם? יש לי מלא משחקים אבל אני לא משחק. יאללה חבר'ה, קוד הבא זה 3311, זה קוד הבא. מייק, איך הגלקסי 10? יש לי את הנוט 9 אחי. אין לי את ה-10. אני לא מבין את האנשים האלה, הוא אומר לי סתום. אני לא רוצה כלום אחי, בסדר, ילד בן 10 אבל יש לו שכל, כן? נולד עם שכל, הוא יודע לדבר. אפילו ילד בן 10, כשהייתי בן 10 לא הייתי אומר לאף אחד אחי, סתום את הפה שלך. מייק, אתה מכיר את דקוטז נודר? יש לו מחשב קטלני. לא מכיר. יאללה קוד, זה 3311. לילה טוב מיסטר קולה, תודה שהיית פה אחי. אני מנסה להיות נחמד אחי, נחמד אליכם. אין ספק שיש פה מלא אנשים טובים, אבל כל אלה שנכנסים עליי ומקדלים אותי, אין לכם פשוט מקום פה חבר'ה. אנחנו פה הכוח, יש לנו מפתח שוודי, תקבל אחד לראש, תצא מהלייב אחי. תשחרר. מייק, מה עם אריזונה? אריזונה פרש. לא יודע מה איתו. בא מדי פעם ללייב, אומר שלום והולך. מייק, זורם לך עד השופ? כן. אני לא עייף בינתיים, אז אני משדר. תודה לך עמית, מעריך את זה אחי. עשית את הקוד? כן, 3311. תגיד לו שאתם מכונים, אני אתחיל. מה העניינים איתי? תודה לך עופר, תודה אחי. מייק, זורם לך הימורים? כן, אפשר להמר. יאללה, אני מתחיל. קשוח עד השופ. פוטי המלך. הנה פוטי, רק דיברנו עליך. הייתי מת. ישנתי שנץ אחי, הכל בסדר. אני לא עייף, גם לא עבדתי היום. מה עם הציוד? הוא כבר בארץ אחי, צריך ללכת למכס להוציא אותו. דיברתם עליי נוכלים? לא, אמרנו כאילו, דיברנו כאן, הם שאלו אותי למה אני לא עושה כאילו שיתוף פעולה עם כל היוטיוברים פה בארץ. אמרתי שהם לא בגיל שלי ואני לא עניין שאני לא אוהב אותם וזה, אין לי בעיה, אני מדבר איתם מדי פעם, נכנס ללייבים שלהם, אומר שלום, זה העניינים. אבל הם לא בגיל שלי, כאילו, אני לא, אין לי, לא יודע איך להסביר את זה, כאילו, לא מסתדר לי. אין לי בעיה לשחק איתם והכל טוב ויפה, אבל כזה ללכת, לצאת איתם, לזה לא. אני עד שחרור שאני גם בן אדם נשוי חבר'ה. יאללה, טילטד. כן, כן, השתפר איתי, בטח אחי, מה זאת אומרת? אין אינטראקציה בין הגילאים, כן? הופה, עכשיו יש 37 שחקנים. עכשיו כמובן גרגורי יבוא אליי. אם לא גרגורי יעזוב לי. מייק, תקנה מחשב כבר? למה שאני אקנה מחשב אחי יקר? יש לי שני מחשבים מטורפים אחי. הנה גרגורי, רצה לעשות לי סטרים סנייפ, אבל כל הכבוד לאוביקס, הרג אותו. שלום דפנדה, ברוך הבא לערוץ אחי, ברוכים הבאים. ככה זה שרתים אחי חבר'ה, אני לא מספיק לנחות, אני מת. אז זה הזמן לדבר איתכם. קיצר חבר'ה, לכל היוטיוברים בארץ שיהיה הצלחה לכולם. אני מאחל להם הצלחה, מה שהם רוצים, שיעשו מה שבא לכם. אני לא מחליט פה על אף אחד. למי שרוצה לעשות איתי שיתוף פעולה, רוצה להיות חבר שלי, אין לי בעיה, אני חבר של כולם, אוהב את כולם.
אבל אני לא יכול לראות כאילו את עצמי שאני הולך מתחנן לאיזה יוטיובר גדול שיפרסם אותי. אני לא בן אדם כזה. יש לי את היכולת לפרסם את עצמי ולגדול. לא, טופלקס, רשום לך בכותרת אחי, שרת פרטים מקריין אתכם, אז אני מקריין. אני צופה עד הסוף אחי. כמה המחשב שלי עלה? יש לי 2 מחשבים אחי, אבל כל העמדה שלי פה 40,000 שקל. לילה טוב חסן. לילה טוב אחי. מייק 570 RX טוב, זה של AMD לא? מה זה, הספפייר? משהו כזה? רדיון? אם אני לא טועה, נכון? אתה רוצה לשחק איתי פורטנייט? אנחנו משחקים כרגע פורטנייט, אתה מוזמן להיכנס אלינו לשרת אחי. לילה טוב בן. מייק, מה עם אליאסו? מה איתו אחי? אני לא בקשר מאז שעשה את הקטע אחי, אני לא בקשר איתו. מייק, מה הזמנת? הבאתי לכם של מקסימוס, של חברת אסוס, מקסימוס XI הירו. הלוחם עולה 1,400 שקל, אבל עוד לא קיבלתי אותו, אני אקבל אותו ביום שני. הבאתי ספק כוח 850 מאוד של קורסר, הבאתי כרטיס מסך של AMD, הבאתי גם זיכרון של HyperX, הזמנתי גם חלקים של קירור מים לשני המחשבים, 2 קיטים. קיצר, אני הולך לעשות סרטון מטורף של, לא של אנבוקסינג, של בניית שולחן והרכבת 2 מחשבים בתוך השולחן. זה מזל. מסכן, הוא לא יודע מה לעשות, אומייגאד. הוא הולך למות מהדבר הזה. איזה נחס. אני מבין אותך. זה שמת כמעט מת מהסטינקי, אני מבין אותך אחי. אתה היית בסיטואציה שאתה לא יכולת מה לעשות. תעשה אנבוקסינג? לא, אני לא עושה אנבוקסינג, אני עושה הרכבה והסבר וכאילו בניית השולחן החדש. לילה טוב אלית, לילה טוב אחי יקר. מייק תזמין, מה? מה ברוך? לא הבנתי. כן, הוא טוב יקיר. אני אוהב את הכרטיס המסך של AMD, הם מחזיקים מעמד. אני עדיין יש לי כרטיס מסך של AMD אחי, לפני 4 שנים שקניתי אותו, המחשב כרגע הוא נמצא אצל אח שלי בבית, הוא משתמש בו עד עכשיו. יש מאוורר אחד שהוא לא עובד בכרטיס מסך, והוא עושה מלא רעשים כאלה, אז אח שלי שם דחף לו מברק כזה שיפסיק לעבוד. אבל הכרטיס מסך עד עכשיו עובד. ואפילו יותר מ4 שנים. פינת מחשב, פינת הגיימינג המושלמת, זה מה שתעשה, כן אתה אומר. אתה מוזמן להיכנס אליי לאינסטגרם אחי, העליתי כבר תמונות לשולחן, זה נמצא אצלי באינסטגרם, אני אעלה לכם גם ביום ראשון, לא, ביום שלישי, אני אעלה לכם גם תמונה לחלקים, ואחרי שאני אשחרר את המשלוח מהמכס, אני אצלם לכם את כל החלקים שהזמנתי של השולחן של הקיטים, אני אצלם גם, אני אעלה את זה לאינסטגרם, ואחרי זה נתחיל לבנות. כשאני אתחיל לבנות אני אעשה סרטון. בוא נראה אם אתם עוקבים אחרי באינסטגרם, אני אשאיר אתכם עכשיו. וואו, יש לי 17, אופק, יונתן, פורטנייט, אריאל, ליאם, שון, אורי, עדי, לידור, מאור, שטמברג, עידן, אביתר, מוחמד, פייק, נתן, שלב, זוהר, מספר טלפון של לא יודע של מי. וואו, אני מת שהאינסטגרם שלי יגיע ל10,000 עוקבים. אור. אני תקוע כבר מלא זמן ל-1,500. דרך אגב מייק, אני זוכר שחיפשת מצלמה לפרויקט, מצאת? לא, לא מצאתי אחי. נראה לי אני אצלם דרך הטלפון.
מה היה עם זיגי והשרת? איזה שרת אחי? מה? לא היה כלום עם זיגי. זיגי אחלה גבר. מה, אתה עושה אוברקלוק? כמובן. כמובן שנעשה אוברקלוק אחי. עם קירור כזה אתה לא תעשה אוברקלוק? קירור מים אחי. שהטמפרטורה של המחשב שלך תשאר לא מעל 40 אחי, מעלות. למה שאני נעשה אוברקלוק? שהתרחק מאנשים? היה לנו שרת של כל היוטיוברים שזיגי פשוט הוא ניהל אותו, אז כל היוטיוברים בארץ היו בשרת הזה. ופשוט יום אחד קמתי ולא מצאתי את עצמי בשרת, שאלתי את זיגי, הוא אמר לי שסגר את השרת, הוא לא אמר לי מה הסיבות. אבל לפי דעתי אני יודע מה הסיבות. הוא פשוט רצה להתרחק מכולם ולהיות לבד, זה מה שאני חושב. כאילו היה שרת מאוד מוצלח של כל היוטיוברים וכולם היו נכנסים לשם כאילו אחרי הצבעה שאנחנו מצביעים ולא סתם יוטיוברים היינו מכניסים לשם והיינו מפרסמים שם את כל הסרטונים, כל הלייבים והיינו שם עושים שיתוף פעולה עם כל היוטיוברים, היינו נכנסים ביחד משחקים. פשוט יום אחד סגר את השרת. ניסינו לפתוח שרת חדש וזה לא הצליח. אריאל, למה אתה יוצא מטיזת כפר עליך? מה זה שירה פרטי? כן רוי. רוצה לשחק איתי או לא? אני לא רוצה לשחק איתך, אני משחק סולו אחי. אתה מוזמן לשחק איתנו בשירת. שים את הקוד ותכנס. איזה מקום, ברוך? תזמין אוכל עכשיו אם אתה רעב, כי אתה הרבה זמן בלייב. וואלה אני רעב אחי, אבל מה זה המקום הזה ברוך? אני במרכז אחי. מייק זה חניקה, אני יודע אחי, שרתים זה חניקה, אבל אין מה לעשות. למה קנית כרטיס מסך? כי כרגע יש לי שני כרטיסי מסך, כל כרטיס מסך נמצא במחשב, 1080 Ti ו-1080 Ti. כל אחד נמצא במחשב, אחד במחשב של הגיימינג, אחד במחשב של הסטרימינג. עכשיו, כשאני הולך לבנות את המחשבים שלי בתוך השולחן, אני הולך לעשות קרוס אחי, SLI. אז אני הולך לשים את השני כרטיסי מסך 1080 Ti ביחד, למחשב של הגיימינג. זאת אומרת, במחשב הזה שאני משחק בו כרגע הולך להיות 1080 Ti פעמיים, עם קרוס. ובמחשב של הסטרימינג שמתי סתם כרטיס מסך, לא סתם, גם כרטיס מסך שעולה איזה 1,500 שקל. בחברת AMD, 8 ג'יגה אוברקלוק. תזמין סושי? לא, יש מלא אוכל בבית אחי, אני יכול עכשיו לקום בשנייה להביא אוכל. ושני כרטיסי מסך של 1080 Ti, אני מפרק להם את כל המעבררים, כל הגוף שלהם, אני משאיר רק את הכרטיס, מנקה את החומר שלהם, שם חומר מיוחד ושם את זה בתוך שתי פלטות כאלה וסוגר עליהם עם 4 ברגים ומכניס שם שתי צינורות, אחד מזריק מים, אחד מוציא מים. אתה גר בדירה או בבית? דירה ובית זה אותו דבר, לא? אני גר בבניין אחי, בית פרטי. לא בית וילה, דירה. 3 חדרים, 4 חדרים. מייק, יש הבדלים כזה או אחר ב-SLI? כן, יש הבדל ב-SLI, אבל תלוי לאיזה משחק אתה משחק. בוא נגיד, פורטנייט זה לא משמעותי SLI, כי המשחק הזה עדיין לא תומך SLI. אז אם אתה שם שתי כרטיסי מסך זה לא כל כך עוזר. באטלפילד למשל, כן, תומך SLI. אז אתה מקבל יותר FPS במשחק. אבל בלי שום קשר, אני רוצה SLI שיהיה לי במחשב. זה הולך להיות ממש יפה, שני כרטיסי מסך כזה עומדים אחד ליד השני, שתי צינורות שיוצאים מכרטיס הזה, עם הכרטיס הזה הולכים ביחד, הולכים למערכת של הקירור, למכלים, ברזים, הולך להיות יפה. יש לך בגיימינג שני כרטיסי מסך? הרגע יש לי אחד, אבל בקרוב הולך להיות לי 2. איזה כרטיס מסך של AMD קנית? שנייה אני אגיד לך איזה. אני כבר לא זוכר. הרדיון RX 580 אחי, נייטרו פלוס 8 ג'יגה אוברקלוק. DDR5 זה רגע
לא יודע אם אתם רואים טוב, אבל בסדר. הימורים? יאללה, נפתח הימורים, חברים יקרים. בואו נתחיל להמר על רועי. חכה רועי, אל תפרוץ. יאללה חבר'ה, כולם להמר. פתחתי את ההימורים על רועי. אתה עייף אחי? לא, סבבה. בסרטון ראיתי שיש לי 2 כרטיסי מסך כבר. כן, בסרטון שעשיתי בערוץ זה ממש בהתחלה שקניתי רק מחשב אחד. היה לי שם את 2 כרטיסי מסך. ואז אחרי חצי שנה מאז שהתחלתי לשדר, הלכתי קניתי עוד מחשב, אז לא קניתי לו כרטיס מסך. הוצאתי אחד במחשב הזה, ושמתי במחשב השני. אתה מבין? עכשיו אני הולך להחזיר אותם ביחד, ולשים אחד אחר. במחשב השני. רבר, לא ככה מאמרים, לא 2 ו-1, יש פקודה. יש פקודה, סימן נקרא בית, רווח, או מספר 1 או מספר 2, רווח וכמות הקוינס. כמו שבזוקה רשם, כמו שלירן רשם, כמו שארז רשם. עמית, נכון. איימן שם 10,000 על רועי שהולך להפסיד. מה, הם מזלזלים בך, רועי? כן, רועי, בטח אחי. חברים, אני אשמח לפני שאנחנו נעבור לשרת הבא, תעשו סימן נקרא טיפ בצ'אט, תיכנסו לקישור של הלוץ, תשלחו שם הודעות, תכף אני אכנס ואני אקרא את ההודעות שלכם. זה עוזר לי. אני מקבל כסף מזה, אני לא צריך להתבייש להגיד את זה, זה עוזר לי, אני עושה כסף מזה, אני משקיע בערוץ, כל הכסף אני שם אותו על החלקים שאני קונה, אז תשלחו הודעות שם, אני אקרא אותם בלייב. שאתה נביא משהו למשנש? וואו, אני רעב. תקשיבו, אני לפני כמה ימים הלכתי לרופא, היה לי דלקת בגב, אני לא עובד, הלכתי לרופא בכללית, נכנסתי אליו, בן אדם מבוגר יושב עם קוקו, מדבר איתי, יוצא לו רוק מהפה, אני אומר לו יש לי כאבים בגב, אני די בטוח שזה דלקת, הוא אומר לי איך אתה יודע? אמרתי לו זה דלקת, הוא קם, עמד מאחוריי, עשה לי עם 2 אצבעות ככה בגב, הוא אומר לי אני אביא לך עכשיו תרופה, כאילו כדורים, תיקח את זה, הלך הביא לי כדורים נגד כאבים, שזה הטופן. בדרך כלל אנשים שיש להם ממש כאבים או פריצת דיסק, הם לוקחים את הכדורים האלה. לקחתי את הכדורים, עד עכשיו אני לא השתפר, המצב שלי, עדיין יש לי דלקת בגב, וזה עשה לי כאבי בטן. כי זה כדור מאוד חזק. אני לא מבין את הרפואה פה בארץ. אני אומר לו, אני חייב סיטי, אני חייב תמונה לגב, אני רוצה לדעת אם זה דלקת, לא דלקת. אני לא יודע מה לעשות. אמרתי, אני אקח לי 3-4 ימים חופש ככה, אני אנוח, אני אקח את הכדורים, אולי אני אשתפר, אבל עדיין לא. הטופן עשה לי שלשולים, אחי, לא עשה לי שלשולים, אבל עשה לי כאבי בטן. אני רוצה ללכת לרופא פרטי, אבל אני לא רוצה לשבת עוד שבוע בבית בלי עבודה. אמרתי, אני אשב 3-4 ימים, המצב שלי ישתפר. לא ישתפר. מייק, אל תיקח אנטיביוטיקה, אני לא יודע אם זה אנטיביוטיקה אחי, טופן. אני לא יודע מה לעשות. יש לי פה מאחורה בגב הזה, מהעליון, בשכם אומרים לזה, שכם. יש לי שם, נכון, יש את העצם ויש בפנים שריר. אני מרגיש שם משהו כזה שורף לי כל הזמן ודקירות כאלה. לא, זה לא עניין של כסף פיינפול, אני לא עובד אצל מישהו שישלם לי אחי. אני עובד בשביל עצמי.
על מה מהמרים? על זה שהוא מול... האם הוא ינצח או לא. ואז אם יש לך קוינס, אז אתה מכפיל את הקוינס. ואם אתה מפסיד, אז אתה מפסיד את הקוינס. אני מכיר את זה. וואלה אחי, אני יושב כזה תמיד ככה, ואני מרגיש כאבים חבל על הזמן. לא יודע מה לעשות. לך לצילום, אל תקשיב. לא יודע, נראה לי מחר אני אלך לטרם, אני אשלם שם איזה 60 שקל, יש להם גם צילום שם שיעשו לצילום, ואם יש כאילו, אם צריך לפנייה לבית חולים, אז הם יפנו אותי לבית חולים. אני פשוט, אין לי פה רופא משפחה, הייתי גר בצפון ושעברתי למרכז לפני שנתיים, עד עכשיו לא הייתי אצל רופא משפחה, אז הרופא משפחה שלי זה בכלל בצפון. יש לי הרגשה שמסאז' יעזור לך, לא אחי, עשיתי הרבה מסאז'ים, לא, זה לא עוזר. זה דלקת אחי. צריך תרופה לזה. דלקת לא רואים ברנקטיין? אז מה, אז איך יודעים ש... בטח שרואים אחי. או בבדיקות דם, לא? נראה לי תמונה כן אחי, רואים שיש דלקת בתמונה. תבוא למכבי לי יותר טוב. אשתי במכבי, אני בכללית. מייק, לכללית יש שיחת וידאו עם רופא המשפחה שלך, ישן, תבדוק את זה. אני, שהלכתי לכללית, דיברתי עם רופאה. היא אמרה לי, יש כרגע, אם זה מצב, כאילו, אם אתה צריך את זה לעכשיו, וזה חריג, ויש לך הרבה כאבים, אז היא הפנה אותי למישהו שהתקשרתי כאילו, ולקחו לי תור באותו, כאילו, התקשרתי בשעה 4, אמרה לי, תגיע בשעה 5, יש אורתופד. אז הלכתי אליו, יושב כזה, מדבר, יוצא לו יורוק מהפה, נתן לי ספרי כזה, ונתן לי אתופן. אמרנו, אני אומר לו, בשביל מה אתופן? זה לא כאבים שאי אפשר לסבול אותם. זה משהו שהוא מציק יותר. אמר לי, קח את זה. תעצבנתי והלכתי. רואים ב-MRI ובעוד איזה בדיקה, אני לא זוכר, ככה גילו לי את הדלקת. אז נעשה MRI. תעשה סקרימים? אין מספיק אנשים לסקרימים נראה לי אחי. בתול? לא אחי, אני נשוי, איך בתול? לא הבנתי, אני בן אדם בן 29, איך בתול? זה אנשים אתם. כן, בתול אחי, אני אזרום איתך. מייק, בצילום רואים רק אם יש קרע. אני בחיים לא הייתי בכל הצילומים האלה, כאילו, בחיים לא הייתי בבית חולים, אצל רופא, אני בריא לחלוטין, אבל עכשיו יש לי את הדלקת הזאת. לא, זה ממש בצפון הארץ. בצפון הארץ, בנהריה, ברוך. הייתי גר שם, אחי. נעשה אולי ספרי קר של ספורט, הוא מקפיא לך את האזור, וזה הרבה פחות. הוא נתן לי ספרי, שנייה אני אגיד לך מה השם שלו. הוא נתן לי את הספרי הזה, איך זה נקרא? קאטו ספרי, משהו כזה בעברית, ובאנגלית קטו פרופן, משהו כזה, זה הספרי שהוא הביא לי. קטו ספרי. חבר'ה, תתנו בבקשה בן למירו. דלקת בגב זה תקילות בגב, שריפה זה ב100%, אני אומר לכם. אני יודע שזה דלקת אחי, אבל איך מטפלים בדלקת? צריך כדורים לזה, לא? צריך אנטיביוטיקה, לא אתופן נגד כאבים, לא נגד דלקות. קדימה רועי, אנחנו מאמינים בך. מה, תעשה כזריקת קורטיזן? אבל זה יעזור. הזריקה הזאת נגד כאבים. איך מצטרפים? מחכים שנפתח עוד שרת, ואז... זה פול דמג'. ואז אתה תכנס איתנו. אם הוא רק נתן לך תרופת נגד כאבים, זה אומר שזה משהו שהוא עובר עם הזמן, ורק צריך לחכות. אבל איך הוא יודע? פמפול. גם הספרי זה נגד כאבים.
אבל אתה יודע שאני סובל מזה כבר שנה פיינפול? שנה ומשהו? אני כבר שנה וחצי סובל מזה, זה הולך וחוזר, הולך, נעלם וחוזר. עכשיו בשבוע האחרון זה ממש כאילו אי אפשר לסבול את זה, אז הלכתי לרופא. מה העניינים גל? איך מצטרפים בדיוק? אני אסביר את זה אני אסביר את זה אחרי המשחק, סבבה? אני אגיד לכם בדיוק איך לשים את הקודים. בטח מאמץ יותר בעבודה שלך. אחי, אתה מתייעץ עם ילדים? אני לא מתייעץ איתם, אני מדבר איתם, אחי. יש פה ילדים, בלי שום קשר, אחי, שיהיו בריאים, אבל יש פה מלא אנשים שאין להם דלקות, אחי, והם לקחו כדורים לזה, אז מה היה לדבר איתם על זה? אני לא מתייעץ איתם בתור רופא, כן? ואין פה רק ילדים, יש פה גם אנשים מבוגרים, אחי. מייק, זה נשמע כמו דלקת בזכות בגן העבודה. מזל טוב, ואן. לילה טוב מייק, לילה טוב גיימר. תודה על הלייק, אחי. כן, הוא אמר לי, אם כאילו המצב שלי ככה ימשיך, צריך לעשות פיזיותרפיה. אנחנו הימרנו על רועי, ואני חושב שרועי הולך לנצח את זה. טוב אתה! כל מי ששם מספר 2 הפסיד. נודר שאיימן שמת 100,000 קוינס על רועי, הנה הפסדת. מגיע לך. כל מי ששם מספר 1 ניצח, וכל מי ששם מספר 2 הפסיד. עכשיו אני אתן לכם את הנקודות, בואו נראה כמה אנשים שמו מספר 1. לצערי, אף אחד שם מספר 1, כולם שמו מספר 2, זלזלתם? הנה הוא ניצח. מגיע לכם, אף אחד. תודה קסלון, תודה חכה. ביי קודה, לילה טוב. GG רועי, כל הכבוד אחי. לפחות שמתי רק 500. ככה זה הימורים חבר'ה, שיושבים על שולחן ושמים כסף, אתם לא יודעים אם אתם יכולים לנצח או להפסיד, אתה צריך להמר, זה נקרא הימורים. אל תסתכלו על בן אדם איך הוא משחק, זה עניין של מזל גם. אני פותח שרת חדש חבר'ה, כל מי שלא יודע לשים קוד בשרת, אני אתן לכם את הקוד. משחק הבא הולך להיות דוז, אוקיי? אז מה שאתם עושים, אתם נכנסים עכשיו לפארטי. הלידר שלכם, מי שנמצא איתכם בפארטים שיש לו את המפתח, כביכול הפארטי לידר, קיצר, הוא מזמין אתכם, השחקן השני שאיתו בפארטי הוא שם רדי. אחרי שאני מביא לכם את הקוד, אתם נכנסים לדו, לוחצים פה קוסטים אופשן, שמים את הקוד, עושים אקספט ורדי, אוקיי? ואתם מחכים שאני אתחיל את השרת, זה מתחיל אצלכם. יאללה, בואו נשים קוד חדש. אני אעשה דו פיל, שמישהו ייכנס איתי באופן רנדומני. אתם גם תעשו דו פיל למי שאין לו טימייט שישחק איתו. יאללה, אני אתן לכם את הקוד עכשיו. מה העניינים, אמיר? שלום אחי. חבר'ה, הקוד זה 9632, תהיו מוכנים גם בטופ 10, אנחנו נפתח גם הימורים. 9632. תאשר באינסטגרם, אני אשאיר אתכם עכשיו. חבר'ה, אנחנו נשתדל לנחות בטילטד, כן? אין לי בקשת חברות באינסטגרם, אחי. אני אשארתי את כולם. מותר להרוג, זה לא סקרימים וולץ. מה איתך אמיר, גבר? מה אתה חושב על האירוויזיון? סתם. מושקע, אני אהבתי את ההשקעה פה בארץ.
כאילו כל העניין של הזה, זה ממש מתקדם יפה, מושקע, עשו השקעה מטורפת, מלא כסף אחי, זה הולך להם טוב, אבל האירוויזיון עצמו, האנשים שהגיעו לייצג את המדינה שלהם, הם לא, אין שירים טובים. לא יודע, אני לא יודע מי הולך לנצח את זה. אתמול ראיתי את החצי גמר, פשוט זוועה. הייתי כל כך רוצה שמולדובה תכנס לגמר, אבל הם לא נכנסו. אחר השירים הכל דיכאון, כן, הכל צעקות. אין, אתמול חיביתי את הטלוויזיה, הלכתי לישון, נרדמתי. מה עם זמס? מייק בוקסי עדיין מוד שלך? לא. יאללה אני מתחיל חברים. חובה טילטד? עדיף, כן. אין בעיה ברוך. 12:30 זה בעוד 9 דקות, כן? שבת שלום, סחר. שבת שלום אזולאי. שנה שעברה, בוא נראה. שנה שעברה אהבתי את הקפריסין, ברור שרציתי שישראל תנצח, אבל קפריסין השיר היה מטורף, כן, נכון, צודק. אחי מכוער אירלנד עשה לי סרטן. אני אהבתי את מולדובה ואהבתי את ליטואניה, אם אני לא טועה. לא זוכר. ויש את יש אחד היה עם לבוש כזה לבן, כולו בלבן, ועם כנפיים כזה מזהב. אני לא זוכר איזה מדינה זה היה. הוא גם שר יפה. אופס, שכחתי לנחות בטילטד. בוא נראה, איתנו אלמוג. רגע, אני אבטל את זה. מה הולך, אלמוג? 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 אתה שומע אותי? קרואטיה? כן, יש מצב. שמע, אתה היוטיובר הכי הרבה מתייחס לצופים שלו, כל הכבוד. תודה אחי, מעריך את זה. מייק זוכר את השיר גינגיס חאן? מוכר לי. בלרוס, גם כל הרוסים, מולדובה, בלרוס, אוקראינה, כל המדינות האלה היה להם שירים מטורפים, באמת. היו פה כבר אנשים, אני בהלם. למה אני נוחת במקומות כאלה? אני מת לנחות, זה משחק שלישי שאני נוחת ואני לא מוצא נשקים. כמה אנשים נכנסו לטראפ הזה. יש מצב שגם אני אכנס לטראפ הזה עם המזל הענך שלי. אני לא יודע איפה. איי! איך הוא הגיע לפה? מייק, אתה חייב לשמוע את השיר של נורווגיה, באמת אחד השירים הטובים ששמעתי. נורווגיה. הם לא שרו אתמול, נכון? אתמול זה היה 18 מדינות. כי זה פעמיים עשו חצי גמר.
תאשר באינסטגרם, אני אשאיר אתכם. מייק, תשים שירים? לא אחי, לא. זה מחלפן אותי השירים. זה טקטיקה של 142. קח את הכרטיס שלי, אבויה. מאחוריך, מלמעלה. צד שמאל, בפנים, איפה שהיית בבניות, אחי. לא, זה איפה שהיית בבניות. 10 שניות. מה איתך, קריזמה? אני טוב עידן. אם כן שרו אתמול, או אני לא זוכר. מה, אתה מכיר את השחקן בר? מי זה בר? נייס טריי, אחי. וואי, אני כולי מתגרד, 1000 יתושים עקצו אותי. למה איפה אתה יושב, אחי? בביוב? מייקל, אתה תעשה ארנה, זה חונק, אין לי בעיה לעשות איתך דו ארנה. עוד 24 שחקנים, וואו, זה הרבה. אני גרגורי, הסטים סנייפר, אמן תמות, יא מניאק. מייק, אתה רוצה איתי? מה אני רוצה איתך? חבר'ה, אם אני אעשה עכשיו סקרים עם אנשים, לא יעמדו בזה. פשוט צריך להיכנס לדיסקורד, צריך לפרסם את הקודים שם, יש פה אנשים שבצ'אט רוצים את הקוד בצ'אט. מייק, מתי היה מפגש מעריצים? מתי יהיה? אבל אין לי מושג, אחי. חבר'ה, תרשו לי שנייה לקום לעשות איזה כוס ככה ננה בלימון.
טוב, חזרתי. קראתי את זה כבר, חן. איזה פרו אתה מתלהב, רושם בצ'אט שגב, והנה בבקשה, הרגו אותך. זה לא תה, זה ננה ולימון. מה איתך רב? מייק, אתה יכול לצאת אם הם יוצאים לטילטד, בבקשה, זה סתם חונק. אבל זה כאילו כרגע אתם צופים במשחק רגיל, כל משחק זה חונק. תחשיבו שעכשיו אני משחק סולו. הימורים, טופ 10. חנקו אותו עם הסטינקרון. מייק, אפשר לשחק איתך בשרת הבאה? נראה אחי. מייק, עשיתי מפה קשה על $3, בא לך לדבר איתי ונעשה סרטון? מה זאת אומרת בפארק אחי על $3? למה ריפט אחי?
הוא רוצה ללכת למקום רגוע, נמאס לו כבר מכל העיריות וכל הסטינקיבום. תודה סטיקי. מייק עד השופ, אני משתדל אחי להחזיק מעמד. עכשיו הבנתי למה הוא משתמש עם הריפט, הוא רוצה להציל את חבר שלו. יפה. זה חבר שלא מפקיר בשטח. מייק, אתה עובד היום בעוד משהו חוץ מיוטיוב? בטח אחי, יוטיוב זה לא עבודה כפרה עליך. יוטיוב זה לכיף, זה חוויה. לדבר עם אנשים, להכיר אנשים חדשים, לשדר, אתה יודע, צחוקים, זה, רייג'ים, צעקות. כי וואלה, לא בא לי, כשאני לא בלייב, אז כשאתה מתרגל ליוטיוב אתה כבר... כל פעם שאתה בא להיכנס לשחק פורטנייט, משעמם לך לשחק לבד, אז אני פותח את הלייב. בזמן שאני לא בלייב, אני בכלל לא נכנס למשחק הזה. אני לא נכנס לפורטנייט, חבר'ה, אני אומר לכם דוגרי. או שאני לא יכול לראות סדרה, או שאני משחק דוטה. לא נכנס לפורטנייט. אני רק בזמן שאני בלייב, אני משחק את המשחק הזה. מה איתך, ברוך? אז זה לא הפרנסה שלי, אחי. אני עובד, עבודה מסודרת, מתפרנס. ברוך השם. יש לי אותו מארז של המחשב, כמו שלך. יפה. מה, של הקורסר? מייק, הבאת ווין בסולו ארנה 20 קילים. הבאתי ווין. כל הכבוד, רון. תותח. רק עוד 1.5 שעה לשמירה. אושרי, מה אתה בצבא, אחי? אז בא לך? לא הבנתי. אז המפה שלך, אם אני מנצח, אתה מביא לי $3? טיפים להשתפר באיים? זה בעיה אחי. איים זה איים. כן, סוגר שבת, איזה נחס. יאללה, שמור על עצמך אחי. איפה אתה שומר? כן אחי, טוב שיש לך את הטלפון קצת לפחות. יש מצב שתשדר דוטה מתישהו? כן, אבל לא ביוטיוב, נעשה את זה בטוויץ'. אני עם כאבי בטן, לא מרגיש טוב. אבל יש סיכוי שתקבל את הכסף? כן אחי, אבל עכשיו אני לא עושה לייב של מפות אחי. לא של פאקול ולא של הבריכה ושלוש. כרגע אנחנו משחקים שרתים פרטים, אני לא יכול לעצור את זה כדי בשביל $3, אתה מבין? אם אתה רוצה, אנחנו נעשה את זה בלייב אחר, ליאל. כמה פעמים אתה לוקח את הכדור הזה? פעמיים ביום אחי, אבל זהו, אני מפסיק אותו, לא רוצה לקחת. זה עושה לי כאבי בטן אחי. ואני יש לי בעיה, כשיש לי כאבי בטן אז זה עושה לי כזה, לא יודע, בכל הגוף, לא מרגיש טוב, חולשה ו... אתה יודע, כי הבטן היא קשורה ללב. אם יש לך בעיה בבטן אחי, אז זה זרימה, לא יודע איך להסביר את זה, אבל... קצת מוזר אצלי. לא הבנתי למה לא עשה אדיט. כמה אתה עושה בנץ' פרס? אני לא מתאמן אחי. מייק, רוצה מחר את הטורניר בערב? נכון, יש מחר טורניר, לא? סבבה ליאל. עם מי אתה מדבר ארז? עם אח שמך דומה לסיל פליטים, אתה מדבר אליי? תודה אובי. שים מצלמה על המקלדת והחבר. יש לי מצלמה אחי. היא מחוברת. רגע בוא נראה, בוא נתעסק עם זה עכשיו. רגע בוא נראה. היא מחוברת למחשב הזה? או למחשב השני? למחשב השני לא.
וידאו קפצ'ר דווייס. כן, היא מחוברת. יש לי פה שני עכברים. מה עשיתי? איפה לשים את זה אבל? איפה נשים לכם את זה? פה? ככה? מייק, יש לי משקפיים בסגנון שלך, רק עגולות יש לי. יפה אחי. כן, זה סגנון חדש. טיל? גם האיכות בסדר? של המצלמה כאילו, שנייה אני אסדר אותה עוד טיפה, אני אסדר את הפוקוס. רגע. זהו. אתם ראיתם פה במקלדת את השיטה הזאת שיש במקלדת של לוג'יטיק? יש לכם פה מלמטה, פה כמו חריץ כזה. בוא נגיד שהכבל של האוזניות, שלא יהיה מעל האוזניות. מה? איך יצאתי? איזה מפגר אני. יצאתי מהמשחק. במקום שהכבל יהיה מעל המקלדת מלמעלה, אז יש לכם פה כמו חריץ כזה, שאתם יכולים לשים את הכבל פה בפנים. אבל זה לא מפעיל, וזה נהיה מתחת למקלדת. כאילו הכבל עכשיו מפה ומפה. מורים, במקום שהוא יעבור מלמעלה, אז עובר מלמטה, והמקלדת לא יושבת כזה בשיפוע בגלל הכבל. יש כזה כמו חריץ שאני יכול להכניס את הכבל מלמטה בתוך החריץ, ואז הוא יוצא מפה, וזה תופס טוב. ואני שם את המקלדת, אין לי שום דבר שמפריע. אתם רואים את הכבל? הנה. יצאתי בטעות. סליחה שיצאתי בטעות חבר'ה. אני אפתח לכם שרת חדש, סבבה? שנייה נביא את סגב, אני אזמין את סגב. איפה אתה סגב? עדיין בלייב? כן לירן. מייק? כן אחי. לא, אני בדיסקורד. לא, תשאר פה. סבבה. אין לי גם פחות להגיד. חבר'ה, הקוד זה דו... זה 9642 הקוד. 9642, אתם מוזמנים להיכנס, 96... אלו קסנדרה, ערב טוב. בא לי למות? חס וחלילה. למות זה לא טוב, זה לא בריא. טוב, אני אפתח את העכבר הזה. תום מייק ארמני, נכון. מה העניינים, נועם?
מייק איזה קטע אושרי, אז זה שאמר שהוא שומר עכשיו בצבא, נו, הוא שומר פה ליד הקיבוץ שלי, אחי, באמת? בגבול, כן, במחנה איזה קטע? כן, מייק, מה זה החבר שלך משחק איתו? זה? מה יש לך אחי? זה של חברת בנקיו אחי, הזווי FK1 פלוס. אחלה עכבר. וזה הרוקט קונקס TD. מייק, מה קורה? בסדר אחי, מה איתך? איזה סקין הכי יפה בשופ? מה עכשיו? בשופ? פה? כל אלה? הג'ון וויק אחי, אבל חבל, 2000. יקר, לא? יש לך קעקוע? כן אחי. מוכנים להתחיל? ניסית פעם למות ולחזור לחיים? או לא ניסיתי. אבל עכשיו נראה לי עם המקלדת אני לא יכול... לא, בעצם כן. זה לא מסתיר כלום. מה הסקין הזה? מתי היה אותו? בחנות אחי. זה לא עושה אדיט. חבר'ה, אל תעשו סטריפ סנייפ, כפר עליכם. היי מייק, שלום. ספונג'. לאן הולכים מייק? בוא נראה אגרסיף, סאקס מה הוא רוצה. פאבג'י. נעשה זה חזק עכשיו, מה זה? איפה הולכים? יאללה בוא טילטט. זה בטרנד עכשיו, אתה חייב לנסות. מה זה? מייק, אתה יודע שאני בצבא? באמת ברוך? בן כמה אתה? מייק, תוכל לעשות ארנה? עוד כמה משחקים אני אחזור לארנה. נעשה קצת עם סגב אם יש לו זמן. יש לי עד הבוקר. יש לך עד הבוקר, עד הבוקר. אני בא להיות לידך. יש פה מישהו לידי קרוב אליי. אני בא. מה עכשיו בראש שלי שיש מצלמה למקלדת אז אני מסתבך עם הכפתורים. אני צריך לשכוח מזה. היה פה מיני, פאק סייק מה. איפה? תביא לי. בוא תיקח. רק תלך פה למטה. עוד אחד. נפתיב סנייפ, שומעים אותם. מה, אולי סקרימים? לא נראה לי אחי. בוא נרד פה למטה. קימפר ואתה בכניסה. לובה, אני אומר לך. מה, גם אני בצבא נשמע בראש של עידו. אתה לא צריך להישבע אחי, אני מאמין לך. איך זה שלא עד עכשיו לא באו לעשות לנו סטים סנייפ? או שנכנסתי איתך, בכדי. יש פה סלאפ. מה, לא יכול להיכנס מזה? מייק, אתה כבר לא בקומפלקס? לא אחי, אני לבד. כן. נאו שתירה עליי, אחי יקר. היי, הוא למעלה. אין לי נשק לזה, לראות עליו. לא, SMG יש לי, אבל למרחק. די, נו. בא לי לפרוץ אותה. אתה יכול לסמן אותם? אני רואה אותו. יש אחד בגג ואחד למעלה.
נו באמא שלכם, די. יאללה בוא סגל. אפשר גם פה, בצד ימין, קרוב. מה? איפה אתה סגב? נו באמת אחי. ירו פה. גם בי ירו והמשכתי ללכת. וואי אחי איזה איכות. תהנה נאור. תראה איזה לוט אחי, סקאר, שטגן, הכל יש להם אחי. רק אני עם פאקינג SMG ופיסטול. גם אני. מייק, מישהו פרסם את עצמו ולא מחקו לו. בסדר, שיהיה לו לבריאות אחי. הכל בסדר, אין לי בעיה. מה עם דוד? סקוואד? סקוואד של מה אחי? מי אלה שמים על אנונימוס? זה פיינפול ומישהו. אנונימוס פייפול? לא, פיינפול זה חבר שלו. זה סטרים סנאפ. מייק, אני בן 20, קרבי וגולני, ויצא לי להיות עם חבר שלי איכשהו. What do you mean? כאילו באותו יחידה כאילו? הנה, בחברה של פיינפול קוראים לו פיינפול שוט. לא, זה פייפול, כן. אבל אני אומר, הסקן הזה מוכר לי. מייק, אם תעלה את עצמך בלייב ותשים את המקלדת בלייב מתחתיך, מה אומר? אתה מתכוון... הבנתי מה אתה מתכוון. אני אעשה את זה לייב הבא, סבבה? הבנתם את הדברים. כמו המצלמה של ניק, אבל במקום שיהיה לי מתחת, כאילו, כל הזה של התרומות, אז אני יכול לשים את המקלדת. איפה תלך, אלעד? טוב, זזתי לפאבג'י, קיבלתי את מנת הסרטן של הלילה היום, מצפייה בפורנו, אבל לא אמרת לי איזה משחק. מה, אתה רוצה תמיד שתעשה שרתים ותהיה באוטובוס, אני אעשה לך תמונה עם הפייסקן שלך ולרשום... מה אחי? רגע. ולשאול לך מה לעשות סטרים סנייפ ולשים את האינסטגרם. אפשרי מתן אם אתה יודע לעשות את זה. מה, אתה יכול לשחק אפקס? וואלה, לא שיחקתי את המשחק. פעם נכנסתי אבל זהו. לא אהבתי. לילה טוב אלעד, לילה טוב אחי, תודה שהיית פה. שבת שלום אחי. כן, אפקס משחק משעמם. מייק, פעם הלכת לבית הכנסת? כן אחי. הרבה פעמים. מייק, אשתך עובדת עכשיו? כן אחי, עד 7 בבוקר. היא עבדה בוקר, חזרה לצהריים, היא נחה קצת, ישנה, ואחרי זה עוד פעם חזרה לעבודה.
בארץ אני כמעט וצופה בכולם, אבל אם יש משהו מעניין, אתה מבין? בחו"ל אני צופה מדי פעם בדוקטור דיסרספקט ובניק אטרי, אם אתה מכיר אותו. מייק, אוקיי, קראתי את זה. ומה אשתך עובדת? היא סגנית מפקד במשטרה, אחי. היא לא עובדת בסיור, כי היא לא בשטח, במשרד שלה. מה אתה רוצה? אשתי עם תואר שני בקרימינולוגיה, אחי. לא, היא עובדת בתחנת תל אביב, אחי. במשלט. תחנת תל אביב יפו. תצפה במיסטר סבג? שניהם אנונימוס אלה, אני לא יודע במי לצפות. אני רוצה לעשות מצלמת למקלדת ועכבר, אבל הבעיה שאני משחק עם המקלדת על הברכיים, אז אין לי לתפוס את שניהם. מה? איך אתה משחק במקלדת על הברכיים? What do you mean? מה, אין לך שולחן מחשב? הנה, אחד קוראים לו פלג 18 ואחד קוראים לו BMX. אתה מתכוון לסטרימר, אושרי. אחי, אני כבר זהו, עייף. מיסטר סאביג'. הבנתי, מיסטר סאביג'. קראתי את זה סבג. איזה אושרי אתה. מייק, עד השופ? עד השופ. מייק, יש מצב אתה שר לנו ג'ילט? ג'ילט! The best a man can get. מייק, אני כזה בגילך? לא, יותר צעיר ממני. הוא ילד טוב. אני הייתי חי בקנדה, חבר'ה, אני מכיר את התרבות שלהם בקנדה. אתם אומרים עליו שהוא חנון, הוא לא חנון, ככה, זה התרבות שלהם בקנדה, אנשים טובים. אני שהייתי גר בקנדה, הייתי הולך ברחוב, אני מסתכל על אנשים מוזרים כאלה, אף אחד לא מדבר עם אף אחד, אף אחד לא מציג, אף אחד לא בלחץ, כולם אנשים טובים, אומרים לך גוד מורנינג, לא מכירים אותך, פותחים לך את הדלת של המסעדה, עולם אחר לגמרי. אני אוהב אותו, בן אדם טוב, לא מקלל בלייב, לא צועק, לא מתעצבן. אני אוהב איך הוא משדר. אני בישראל, רק חזרתי לארץ מארצות הברית, אמרתי איפה אני, רק נכנסתי לשדה תעופה, ואז אנשים רצים, התור שלי, הדרכון, צועקים, יא בן זונה. תחשוב שאני פה שבוע עושה 2 שמירות כל יום, אני כבר גמור מהעייפות. מבין אותך, אחי. מה לעשות, אחי, צבא זה צבא. תשמע, אם לא היה קופץ עם הנאנצ'פד, היה מת מ-RPG נראה לי. אבא שלי היה גר 3 חודשים בקנדה. אני הייתי שנה בקנדה ו3 שנים בארצות הברית. אגב, אושרי, אני ניסיתי לעשות לו סובסקרייב לערוץ, כאילו להיות ממבר אצלו, אבל בארץ זה אי אפשר לעשות את זה, אז החלפתי את ה-IP, עשיתי כאילו פרוקסי, נכנסתי כדי לשלם ולהיות ממבר אצלו, ואז הם דורשים ממני כאילו לא, אחרי ששילמתי וזה, אומרים לי כאילו שהאשראי שלך הוא ממדינה אחרת, ואתה על IP של קנדה, אז לא נתנו לי קיצר. זקס, אני רק יוצא מהבוקר, מהבית אחי, רק יוצא מהבית מהחנייה, אני ישר שומע צפצופים אחי, אנשים על הבוקר, 7 בבוקר צפצופים, כל הדרך. משגעים אותי אחי, כמה אנשים צפצפים פה במדינה. כן אושרי. מייק, איך אשתך פגשה אותך בפעם ראשונה? אחרי אתם רוצים לשמוע את זה? למרות שסיפרתי את זה מלא פעמים בלייב. כשהייתי גר בארצות הברית, חזרתי לארץ, התגעגעתי לאחים שלי, אמרתי זהו, אני מוותר על ארצות הברית, אני חוזר לאחים שלי, נהיה ביחד וזה. ואז אשתי הייתה חברה של אח שלי בפייסבוק, כאילו, הם היו חברים, כאילו פרנד וזה. הם לא היו מדברים, אתה יודע, פרנדס.
ואז כשחזרתי לארץ לא הייתי מדבר בכלל עברית, הייתי מדבר אנגלית, קצת מגמגם בעברית, ואז ישבנו אצל אח שלי בבית, וודקות, עניינים, בלגנים, נשנושים, ישבנו והתחלנו לשתות, מוזיקה, הכל זורם, טוב ויפה, ואז אח שלי פתח לייב בפייסבוק. אז הייתה העונה של הלייבים בפייסבוק, כל אחד היה פותח לייב בפייסבוק. פתח אח שלי את הלייב, ואז לקחתי אני את הטלפון, אתה יודע, בחור חתיך, יפה, זה, שיקור, בלי חולצה, גוף, עניינים. אתה יודע, כל האנשים נכנסו והתחילו לצפות בלייב, ואז אשתי כאילו נכנסה דיברה שם משהו ועניתי לה וזה, ואז אחרי שסגרנו את הלייב היא הוסיפה אותי לפייסבוק שלי, התחלנו לדבר, זה ככה למשך 3 חודשים בערך, ואז הייתה יום הולדת שלי ב-24/9 לפני, לא יודע כמה שנים, לא זוכר, הייתי גר בצפון, כן זקס, ואז הייתי גר בצפון, אמרתי זהו אני עושה את היום הולדת שלי בתל אביב, בפלורנטין, בפאב כזה נקרא שיפטי? לא זוכר. נייט שיפט, ככה נקרא הפאב. אז באנו לפאב והזמנתי אותה, היא וחברות שלה, והגיעו, זה פעם ראשונה שפגשתי אותה, וזרם עד עכשיו. מייקי הרומנטיקן. היא מה זה התביישה אבל פעם ראשונה? אבל חמודה אשתי. אתה לא חושב שהצ'אט של ניק הולך על ביצים ככל מילה? אין, לא נכון אחי. קודם כל הצ'אט של ניק הוא סגור, הוא נעול. אם אתה לא ממבר, אם אתה לא משלם כסף אצלו, אז אתה לא יכול לרשום בצ'אט. אז כל אלה שרושמים בצ'אט הם אנשים שבאמת אוהבים את הערוץ, אז אין שם כללות בכלל אחי. ואין לו אפילו מודרייטורס בערוץ. אין לו מודים, אולי תמצא 1-2, יש לו 20,000 צופים בכל לייב אחי. כמה ילדים יש לך? אין לי ילדים עדיין אחי. קיצר, הרוויח גבר. כן, לא חסר גברים, אבל תלוי איזה גבר. מייק, אתה לא מתכנן על ילדים? אני מתכנן אחי. קודם כל, השנה הזאתי, חודש הבא אני הולך לאילת לשבוע במלון אגמים. אחרי כמה חודשים, כאילו בחודש 9 ביום הולדת שלי, ב-24/9 אני טס לקפריסין. אחרי זה אני חוזר לארץ בחודש 12, כאילו סוף שנה בסילבסטר וחג המולד אני טס לתאילנד, כבר סגרתי טיסות והכל. אחרי שאני אחזור, תן בראש, נביא ילד לעולם הזה. איזה עדה אתה? ארמני אחי. אפשר להיות הילד שלך? הכל מתוכנן. וואלה, מצאתי דיל טוב לתאילנד פיינפול. היה דיל טוב אחי. גם בביזנס קלאס, 2 כרטיסים יצא לי ב8,000 שקל. 2 כרטיסים לתאילנד אחי למשך שבועיים, 14 יום. ביזנס קלאס באל על, טיסה ישירה, ב8,000 שקל אחי. אז סגרתי את הטיסה, עשיתי תשלומים, כאילו סגרתי את הטיסה חודש שעבר, אז תחשוב, הטיסה שלי זה בעוד, בוא נגיד אנחנו חודש חמישי עכשיו, בעוד 7 חודש. אם תחשוב שכל חודש אם אתה משלם 1,000 שקל אחי, אתה מגיע לזמן של הטיסה, כאילו זהו, הכרטיס כבר שולם, הכל בסדר. אבל נראה קשה, טיסה ארוכה חונק. אני אוהב טיסות ארוכות אחי, אני לא אוהב לעשות אסקל, אני לא אוהב להחליף מטוסים אחי, זהו, טיסה ישירה, הורס 3-4 סרטים, נרדם טיפה, אני מגיע. אני כבר רגיל לזה, טסתי הרבה לקנדה וארצות הברית, גם טיסות ארוכות אחי, 12 שעות, 13 שעות. דיים ברו. יוטיוב וילדים הולך ביחד? פחות אחי, אבל אני אשתדל גם וגם אחי, הכל בסדר, יש זמן להכל. אבל כמובן לא כמו עכשיו שאני משדר כבר 4 שעות ואני יכול לשדר עוד 3-4 שעות כי אין לי מה לעשות. אם יש לי ילד, עכשיו בוא נגיד אשתי בעבודה ויש לי ילד בבית, אז אני לא יכול להיות בלייב, אני צריך להיות איתו. אז אני אשדר שעה, שעתיים ביום, לא כמו שאני משדר בדרך כלל 4-5 שעות. אין מה לעשות, ככה זה, חיים צריכים לחיות. צריך להביא ילד, לתת לו את הערוץ, לא? אתם לא חושבים? אני אביא לו זין גדול, אני אתן לו זין גדול וערוץ.
זה מה שאני יכול לתת לו. מעבר לזה כלום. כמה זמן יש לך את הערוץ? שנה ומשהו. בחור ממש ממש טוב, כן, כן, קלאפס, by the way. רק שלא יהיה תום סגן? אחי, הילד שלי יהיה תום סגן. הילד שלי יהיה חזק, כמו דודו פרוק. מייק מביא עבודה. כל אחד יביא עבודה, גם אתה תביא עבודה, כל אחד מאיתנו יביא עבודה. אם אתה לא נותן עבודה, אחי... מה, איך יש פה כדורים? זה סולו רגיל. יש לך מחשבות על שם? כדורים? כן, כבר חשבנו על שם. אם זה בן, אז אשתי רוצה דריאן, ואם בת, אז היא רוצה אמה. מייק, אני רוצה ללכת אוניברסיטה בחול, איך אני מעביר להם את ציוני הבגרויות וציון פסיכומטרי וכל זה? אחי, אתה שואל אותי שאלה קשה עכשיו. אף פעם לא עשיתי את זה, אבל אני חושב דרך המייל, לא? תלוי לאיזה מדינה, ואתה צריך לדבר עם האוניברסיטה עצמה, והם ידרושו ממך את הטפסים, אתה שולח להם למייל, אחי, ואם משרים את זה, אתה טס. אתה יכול לעשות סולו? עשיתי סולו, אחי, כמה משחקים, עכשיו אנחנו בדו. בארנה אין כדורים? לא, ליאם, אין כדורים. הם ביטלו את הכדורים בארנה. אדל שם טוב, מייק, כן, גם אדל שם טוב. אני רוצה שם... שם בינלאומי כזה, כאילו לא משנה איפה הילד שלי יטוס בעולם, יש לו שם בינלאומי כזה, כמו מייק למשל. לא שם ישראלי או שם אנגלי או משהו מיוחד. רוצה שם בינלאומי. דניאל. יש הרבה שמות, אחי, לא חסר. וואו, 2 HP, אחי. מה זה התרומה בחינם? הוא מת, ידעתי שימות מזון. התרומה בחינם, אחי, אתה נכנס לאתר הזה, אתה מתחבר, אתה עושה משתמש כאילו, רג'יסטר, ואז אתה שולח שם הודעה, ההודעה שלך תופיע בלייב עם פרסומת. מהפרסומת אני מקבל כביכול על זה כסף. ג'וני מייק זה בינלאומי? ג'וני? ג'וני. גם שם טוב, כן. תיאגו. אבל צריך שמות שמתאים גם למשפחה שלי, לשם משפחה כאילו. זה מוריד לי כסף? מאיפה יוריד לך כסף, אחי? אתה פותח רק משתמש כשאתה יאשר אותך, זהו. זה לא מוריד לך שום דבר, אחי. כולם עושים את זה בטוויץ'. כאילו אף אחד בארץ עושה את זה חוץ ממני, אבל בחו"ל עושים את זה כולם. יש פה מלא אנשים שעשו את זה, אחי, זה לא מוריד לך כסף, כל עוד שאתה לא שם אמצעי תשלום, אז איך בדיוק ייקח לך כסף, אחי? תיאגו זה ספרדי, כן. ג'יימס זה שם. ג'יימס בונד. My name. The name is ג'יימס בונד. GG רייס טרופיק מ4 קילים, כל הכבוד, אחי. תקרא לו אלירן סבג. שילך לעשות לי הופעות עם דילדו, אחי. טוב, מה בא לכם עכשיו? עוד שרתים או שאני אעשה זה, ארנה? איזה עדה אשתך? יהודי, אחי. שרתים, ארנה, שרתים. יאללה, בוא נעשה לכם עוד שרת. Ready up. חבר'ה, הקוד זה 7946 דו 7946. נכון, יש לך קוראים עוזר? לא, קוראים לה הילה. המשפחה שלה זה עוזר.
מקס גם טוב מייק? מקס זה שם של כלב אחי. ככה אני חושב, כן? לא יודע אם יש פה מישהו בצ'אט, השם שלו מקס. מקס, בוא. זה יותר מתאים שם של כלב. למה זה אתה רואה? עשיתי באתר הזה, שון, אתה צריך לפתוח משתמש אחי. זה לא מראה באותו רגע, אני פשוט נקרא כרגע את התרומות. יש לנו תרומה ממאיר, מה קורה מייק הגבר, זה מה שהוא רשם, פיינפול עם תמונה של אמוג'י של חזיר. עוד תרומה מפיינפול, וולף, אוהב אותך אחי יקר, תודה רבה. יקיר, באהבה שלי, תודה רבה. OM Game, כאילו אומי גיים, אוהב אותך, תודה רבה, תודה לכולם. זה תכף יופיע בלייב, זה כל כמה דקות זה מופיע. יאללה, נתחיל? מרטין חזק. מרטין. זה שם של רוסי, לא, מרטין. וודקה בלט. לא, מרטין דווי, זה מרטין. ארגנטינאי. ארגנטינאי? לא יודע. באיזה תאריך אתה נוסע לאילת? 19 לשישי, 20 לשישי, 21, 22, 23, אני חוזר ב-24. פעם קודם נפגשת כאילו עם חודש מישהו הבא. באילת, לא? פעם קודם שהיית באילת נפגשת עם מישהו, לא? כן, ראיתי מעריצים באילת, פגשתי, הזמינו אותי לפיצה. אבל כאילו שילמתי בסוף, כי זה לא היה נעים. הוא היה עובד שם. מייק, חכה שנייה, אני מצטער להב. תקרא לו מסי, מייק? לא. אני רוצה ילד אחד, כאילו מהילדים שלי שיהיה גיימר, אבל לא כולם, כי זה אני אצא בנזק אם כל הילדים שלי יהיו בגיימר. שמע, זה חנבסט נראה לי. הנה חנבסט. איפה? גם קוראים לו חנבסט וגם הוא מזכיר את זה של חנבסט. פה. חנבסט? איך אתה יודע? זרקתי עליו עגבניה וזה החנבסט. רגע, זה הסקינים שהוא תמיד שם. באמת? כן. יש לך עוד מצלמה כאילו? עוד מצלמה? כן, שתי מצלמות אחי, אחת פה, הלו, ואחת פה, הלו, הלו. על החן. יאללה, לא. בוא לפרדייס. עכשיו ראיתי את זה בלייב, זה צחיק אותי. יא מניאק. מאי, כמה אתה מרוויח בחודש פלוס ביוטיוב? כמעט כלום אחי. ביוטיוב אני לא מרוויח כלום כפר עליך. חצי דולר פה, קצת בתרומות אחי, אולי $50, $60 גג. אלא אם יש איזה תרומה טובה אחי, אבל לא עושה הרבה. גם לא מה זה, אני לא עושה גם הרבה מהסופורט קריאטו, כי אנשים לא שמים את הקוד שלי בחנות. מייגאד, מישהו פגעתי במישהו 80 אחי. אין לי נשק. למה אחי, למה, כפרה יאללה, למה? מייק, אתה חרמן? לא אחי, למה שאני אהיה חרמן? הנה סטרים סנייפר. מייק בוא אליי, יש לי ריב כבר. בוא אליי, יש לי ריפט אחי. אין, אני לא יכול אחי. אצלי אתה בחנות. תודה יעקב, תודה אחי. הוא פה איפשהו אחי. אחי, איך הוא נכנס בפנים? אני בהלם, אני בשוק. איך הוא נכנס בפנים? אין לי חומרים. מה? אין חומרים אחי. איזה סטריפ ספר עם חארות נודר. איך הוא נכנס בפנים?
אחי, אני הייתי עם קיר, ישבתי בפנים, הבן אדם נכנס בפנים עם הדבר הזה. שעשיתי אדיט, אבל עשיתי חלון. אז מה זה התנועה הזאת? סתם בשביל הצחוק, מה יש לך אחי? זה אומר שאני חרמן? נו באמת. מייק, אתה אוהב את הצופים שלך? בטח שאני אוהב אותם אחי. אבל הם מחזיבים, הם לא עושים לי לייק. ולא שמים את הקוד שלי בחנות. חברים, שימו את הקוד בחנות, או למייק. או למייק מלכנו בחנות. עשית את זה גם שאפשר להיכנס. כן, אבל אני עשיתי חלון, אח יקר. מייק, אתה אוהב אותי? אני אוהב את כולם אחי. מי שאוהב אותי אני אוהב אותו. מי ששונא אותי אני אשנא אותו גם. למרות שאני לא אוהב לשנות, זה לא בריא. מייק, אתה כל הזמן אצלי בחנות. תודה ירדן. למה ככה? ברור שעשיתי. אני מדבר בכללי, כן? מי שעשה, עשה. תודה רבה. כן, ריקון. מה אני מיסקיו? באהבה מייק, אני יודע שאתה שונא את האימוג'י הזה כל כך. כן, אני שונא אותו. מה אתה חושב על השם שלי? מאור מורד. אחלה שם אחי. אתה מתאמן? לא אחי. אם אתה עושה חלון ובאותו שנייה הוא קופץ הקיר שלך, אז הוא יכול לעבור רק אם זה חלון. טוב לדעת. כן, צודק פיינפול. אנשים יורים עליו, אני לא יודע מה הוא עושה, אנונימוס. הוא מתאמן בווייט, כן, אני מתאמן במיטה חבר'ה. הוא הוציא לו את החיים עם מטרף, באלוהים. הוא הוציא את חבר שלו עם מטרף. מה הוא עושה? אני לא מאמין. אמן יהרוג אותך, אתה מצלצל. מגיע לך. ולדיקוס. מייק, מה תגיד לבן שלך אם יגיד לך שהוא לא רוצה ללכת למכללה במקום יהיה סטרימר? אין דבר כזה אחי. אם זה היה בחול אולי הייתי מסכים, אבל פה בארץ לא. ללכת למכללה או לאוניברסיטה כדי שיהיה סטרימר, אז לא אחי. אני מצטער, יקבל שתי כפות, שתי סתירות, מנתק לו את המחשב, שורף לו את הספק, שובר לו את הלוח רם, לא נותן לו לשחק. שיבכה מהיום עד מחר. אין דבר כזה. מה איתך וולץ? אל תדאג, הבן שלי לא יגיד לי לא. עניין של חינוך, אני מחנך אותו משהו קטן, הוא יקבל מה שהוא רוצה ואני אקבל מה שאני רוצה ממנו. יעשה מה שאני אבקש ממנו, הוא יקבל מה שהוא רוצה. אבל אני אקנה לו מחשב ב-30-40 אלף שקל אפילו. רק שילמד, הכי חשוב ללמוד. מה, אתה יכול לקנות את התמונות בחינם? כן ירים. בוא נראה, איזה תמונות שיש לנו עוד בחינם. אין לי אחי. אין, האחרון זה... Oh my game, זה האחרון שהיה. זה ישן, זה ב-17 לחודש? לא אחי, אין. לא קיבלתי. תאמץ אותי. הלאה חברים, בואו נגיע ל-650 לייקים קדימה. מייק, תחשוב עוד כמה שנים יצחקו עלינו ששיחקנו פורטנייט. אתה רואה מה זה? הילדים שלנו בעוד כמה שנים, בוא נגיד עכשיו עוד 20 שנה קדימה, תחשבו איזה משחקים הולך להיות. אנשים יצחקו עלינו, מה? שיחקתם פורטנייט? בזבזתם $1,000? קניתם סקינים ים טומטמים?
אני לא יודע מה הילדים שלי ישחקו איזה משחקים, אני מת לדעת. אני אהיה בן 60, הילד שלי יהיה בן איזה 30? אני לא יודע מה הוא ישחק. איזה מוד כבר עוד יכול לצאת? באטל רויאל כבר... חרוש. אין אחי, יש מלא. מה, אתה שמעת את השירים באירוויזיון? כן, שמעתי של אתמול אחי. מחר זה הגמר. עזוב פורטנייט, מיינקראפט, שיחקתם מיינקראפט? למרות שאני לא שיחקתי, אני נראה לי היחידי פה לא שיחקתי מיינקראפט. רגע, אתה מאמץ אותי? לא אחי. למה שאני אאמץ אותך אם יש לי אופציה להביא מישהו חדש? רגע, טטריס. דלטה פורס. מייק, הילד שלי היה שחקן כדורגל הכי טוב בעולם, נשמע בראש של עידו. הילד שלך. בסדר אחי, דבר איתי. אתה בן אדם הזה שלא שיחק את מיינקראפט. אחי, למה שאני אשחק מיינקראפט? אני לא הייתי אוהב את המשחקים האלה, אני הייתי משחק FPS גיים אחי, לא מיינקראפט לבנות. מה אתה רוצה? זה לא הגיימפליי שלי, אני לא יכול להיכנס למשחק לשחק כמו שאני לא אוהב. אני אביא ילד מהניילונים אחי, כן, הזמנה אישית מאמזון אחי. כל הבקשה אפשר לתרום? כן וולף. בגלל זה כולם בוא בבנאי, מה אתה חושב? בסדר, PvP אחי, אני אוהב FPS אחי, וסטרטג'י. מדי פעם, לא תמיד. אין בעיה, סליחה, אני לא רוצה לפגוע באנשים של... תראה, בן אדם, צלבו אותו באוויר אחי, סתכל. תקוע באוויר, מה הלוז איתו? קרס לו, מיסטר שמש! תראה את יובל. תן לו סתירה, יובל! קרס לך המחשב? תראה איך אתה תלוי באוויר, מיסטר שמש. מה? איך הוא עף כזה אחורה? מקודם היה פה. מה? לזה הוא חיכה. אין, יהודי אחי, חייב לקחת תלות, לא יוותר, אפילו מהטימט שלו. מייק, נראה לי תצטרך להוריד טיפה את הביט רייט. למה אחי? אני מחכה, ירדן, אני מחכה שאמזון יגיע לארץ אחי, יהיו המחסנים פה לידינו, תוך יום אחי אתה תקבל את המשלוח, אז לא יעלה הרבה. אמרו 3 ימים. 3 ימים זה לא הרבה גם. כן, זה... אמרו שזה פריים או משהו, צריך לשבת פריים בשביל יום. פריים? מה הולך, תומר? כן, סוף סוף אמזון בארץ, כן, לדפוק משלוחים על ימין ושמאל, וואו, אם אמזון יהיה בארץ, אני, אשתי, כאילו, נראה לי תתגרש ממני. אני אעשה לה נזק באשראי. אני כשהייתי גר בארצות הברית, מרוב שאמזון היו ממש כאילו לידי וזה, כל יום שאני עושה משלוח, תוך יום אני מקבל את המשלוח, כל יום הייתי מזמין, כל יום אמזון. תזמין מאלי אקספרס היה לך שווה, זה זול גם חכם, אבל מה קצת עיניים? אין אחי, אני לא מאמין בסחורה סינית. הילד שלי יצא פייק. מה אתה אומר על השיר של הולנד באירוויזיון? לא ראיתי את הולנד אחי. ראיתי של אתמול הולנד לא היו. היו, הם היו אתמול. היו, לא אחי, ביונייטד קינגדום נראה לי היו, לא הולנד. לא. זה לא רשום נדרלנד. נדרלנד?
כן. אני יודע אונאג'י זה נדרלנד אחי, אבל לא נראה לי שהם היו... לא, היו. באמת? יש להם שיר סבבה את האמת. מייק, אתה אומר שתקנה לבן שלך מחשב באלפי שקלים. אני לא אומר לך איך לחנך את הילד שלך וגם אין לי זכות, אבל אתה לא חושב שזה יהפוך אותו למפונק שמקבל כל דבר ובעתיד לא יסתדר כלכלית שיהיה... לא אחי, לא אמרתי שיקבל כל מה שהוא רוצה. לא, אני ציינתי, אני אקבל מה שאני רוצה ממנו ואז הוא יקבל מה שהוא רוצה ממני. אתה מבין? אני אקנה לו מחשב בכמה שהוא רוצה ואיזה מחשב שהוא רוצה, אבל קודם כל אני צריך לקבל את מה שאני אבקש ממנו מבחינת בגרויות, ציונים, לימודים, כל זה. זה לא סתם אני אקנה לו מחשב אחי, לא כפר עליך, מה פתאום? הילד שלי לא יהיה מפונק. מה פתאום? הוא יקבל סתירות אם יהיה מפונק. אני מת לדעת מה אחמד הזה רשם. בוא אגיד לך מה הוא רשם. תעשה גוגל. שאני פשוט אקרא את זה. אין פה מישהו שמבין ערבית בצ'אט, מישהו קילל פה בערבית. אבל חסמנו אותו, אתם לא יכולים לראות את זה. אחמד AK47, עלק 4K. כוס עמק הוא רשם. מי ממש לא. בן זונה, בוא לפה, עלק AK, זה מה שאתם יודעים. נשקים וסכינים. וזה היה בלי גוגל, זה אני קראתי לבד. מייק, תגיד רועי, יעלום, יא מלך. מה העניין? פיקאפו. שלום. לא אחי, הוא לא קילל? כן קילל כפר עליך אחמד. הנה, עכשיו אני אשלח, תראה. נראה לי אתה מבין. הנה, תסתכל מה הוא רשם. אתה לא רואה את זה כי אנחנו חסמנו אותו. אנחנו לא מתכוונים אליך. הנה, זה מה שהוא רשם, אחמד, תסתכל אחי. הנה, העתקתי את זה. זה מה שהוא רשם. מה זה אומר? בוא תסביר לי, מה זה אומר? זה כללה, לא? כן, רשום כוס עמק אחי, זה מה שרשום. כן, זה באמת פיקה חבר'ה. מה איתך? פיקאפו. עכשיו כולם רושמים דברים בערבית. אתה רואה? תרמתי להסתכל על זה עכשיו. הוא גם רשם פרי פלסטין. וואלה, פלסטין בחיים לא תהיה פרי אחי. בוא נראה, יש לנו מצ'ילו, אמן תצליח בערוץ ובהצלחה בחיים, תודה רבה צ'ילו יא אח. אביב מזוס, כולם לייק וסאב, ליגנד ישראל, גבר אמן תעלה מלא סאבים ותצליח בערוץ, תודה רבה אחי, מעריך את זה מאוד. וולף שולח ככה עוד קצת, תודה רבה. תודה לכולם, אוהב אתכם, מעריך את זה מאוד חברים. מייק, אם אין לך תאומים, עוד יותר טוב תאומים. אבל זה קשה תאומים. מייק, מתי אני ואתה פותחים פייס? פותחים מה? למה שנפתח פייס אני ואתה? פייס, פיס, לא יודע מה רשמת אחי, מה אתה רוצה לפתוח? נפתח בקבוק יין, שמפניה. מה פייס אחי? סביב לך רק ילדות, מייק. סביב לך רק בנות, לא בנים. יש לך העדפה למי שלא, אחי, מה שבא ברוך הבא. פייסל רשמת, פותחים פייסל, לא כפר עליך, אני לא פותח ולא סוגר פייסל אחי. פייסל. לא, אני לא מאשן אחי. ג'י קרלס. 6 קילים. תרמתי מי. בוא נראה מטרה, יונתן.
לא, זה עדיין לא מופיע, יונתן. בוא נחכה כמה שניות, אחי, כמה דקות. מייק, ללמוד תואר ראשון בחו"ל יותר משתלם בארץ? כן, לפי דעתי, כן, אחי. כן, יותר זול, כמובן. אהבתי את המשפט בחור חתיך עם עיניים כחולות ומבטא סקסי עושה שידורים יומיים באיכות הכי טובה בארץ, שחקן סביר פלוס. תודה וולף. אל תדאג מייק, אני אחסל את מי שיחבל אותך ואתה תצפה בי בלי שיקרוס לי המחשב. תודה אסף מלך. מייק, איך בא לך שיקראו לילד שלך? זה לא עניין של בא לי, זה הבחירה שלי. כן, אני ואשתי נבחר איזה שם, אבל אנחנו כבר חשבנו על אם זה בן אדריאן ואם זאת בת, אז אמה. יאללה, רדי אפ. מה, לא זוכר מה שמתי את הקוד נודר. יאללה, מוכנים? היא בהיריון? לא. וואו, רוי, מקודם סיפרתי את זה, אחי. אין מצב שאני חוזר על זה עכשיו. יותר טוב לך בישראל או בארצות הברית? לא, אחי, אני אוהב את המדינה פה, אבל אני אוהב דברים אחרים שהם יותר טובים בחו"ל, מבחינת, בוא נגיד, מכוניות וקניות ומחשבים ואינטרנט, כל הדברים האלה הם יותר טובים בחו"ל. אבל מבחינת... כאילו, איך אני אסביר לך? יש דברים טובים, יש יתרונות וחסרונות בכל המדינות בעולם. חבר'ה, הקוד זה 6428, 6428. מה הולך, מייק? באתי להגיד שלום. שלום, שלום. מה איתך, וולץ? שנים לא שיחקנו. כן, חייב איזה פעם אחת. אבל שהיה לו עיניים כחולות ומבטא סקסי. כן, הילד שלי 100% יצא עם עיניים כחולות, כי אני עם עיניים כחולות ירוקות כאלה, ואשתי עם עיניים כחולות. אז הסיכויים שכן הילד שלי יצא עם עיניים כחולות. ל-75% שהוא יצא עם עיניים כחולות. לא, יותר מ-75. לא, אני חושב 2 דקות? לא, זה הרבה 2 דקות, היימן, 2 דקות. 2 דקות אני יכול לעשות ביד, אחי, 2 דקות. סתם, כן? אבל כאילו, סתם אני נותן דוגמה, ב2 דקות מה אפשר לעשות. אשתך יהודיה? כן, אחי, בטח. מייק, מאיפה הסקין הזה משוב? כן. מייק, אני בקוד שרת פרטי שלך. לליינס. אתה מהיר, כאילו אתה לא סמק, אתה יושב כמו עכבר, אתה עושה ביד, רק לגמור. אתה מדבר אליי. יאללה, זהו, עזבו את הנושא הזה בצד. אני וחן נכנסים, פליז תמתין. אתה וחן בס, טוב, אז אנחנו נחכה 2 דקות, חברים יקרים. בינתיים אני אגלגל סיגריה. הנה, גם פה אומרים 75% בצ'אט. אני עושה עם הזרת. טוב אחי, לא צריך להתלהב מזה, כן? לא משנה איך תעשה את זה, אתה בסופו של דבר עושה ביד. אתה עוד תגדל אחי ותתחיל להכיר בחורות, אבל שתהיה מאושר בגיל 18 ותהיה חוקי. יאללה חבר'ה, סליחה על החניקה, אני פשוט מחכה לכם בסט ואיימן שיכנסו. איפה בודקים מה הקוד? אני רשמתי את הקוד בצ'אט. תגיד את האמת, אתה אף פעם לא תביא לערבי מוד את האמת? לא אחי, אין לי בעיה להביא את המוד, אני לא גזען אחי, כל עוד שאתה בן אדם טוב, אין לי בעיה, מה העדה שלך, מאיפה אתה, איזה מין, מה הגיל שלך, לא אכפת לי. אם אתה אוהב אותי ואתה תומך בערוץ, לא משנה מה אתה אחי, אני לא בן אדם גזען, אני אוהב את כולם, כל עוד שאתה מכבד אותי, מכבד את הערוץ, מכבד את הצופים, אהלן וסהלן, איך שאומרים אחי, ברוך הבא. היה לך גם מודים ערבים.
גם היה לך מודים כבר שהם ערבים. כן, היה לי מלא מודים ערבים. מייק, תבדוק אם יש עכשיו את התרומה. בוא נראה, יונתן. יש לנו מסקריטן, רק ביבי. איזה ביבי? נגמרו הבחירות, אחי. הצבענו לביבי, קיבלנו זיבי, אחי. אנחנו מוכנים, נשמה שלי, תודה. יאללה, מתחילים. עם איזה מקשים הכי קלים למשחק פורטנייט אני חדש? אתה יכול להשתמש במקשים שלי, אבל לא יודע עד כמה שזה נוח. בשבילי זה נוח, אבל לא יודע מה בשבילך, אחי. כל אחד יש לו סגנון אחר בגיימפליי. אבל לפי דעתי, אחי, תבחר מקשים שהם הכי נוחות בשבילך, תכנס לקריאטיב, תתאמן, אתה תתרגל. זה עניין איך להתרגל, אחי. זה רק לשחק ולהתרגל למקשים, ואז אתה תהיה טוב. מה, אתה יודע שאני ערבי? מלק. לא ידעתי, אחי. הרבה אומרים שאני חמוד ואני... בוא נראה. ואני מבאר שבע, גיל 10, ביום רביעי הקרוב ביותר יש לי יום הולדת. אני לא מקלל, רק אם אני עצבני רצח. אז אתה לא צריך להיות עצבני, אחי. אין משהו שיעצבן אותך פה. שיהיה לך במזל טוב וברוכים הבאים אל הערוץ. אתה בדואי. אם אתה מבאר שבע אז אתה בדואי, לא? אני לא יודע איזה לבחור כי אני חדש. אני למשל, אחי, עם ה-Q אני שם קיר, עם ה-E אני שם מדרגה, עם ה-C אני שם תקרה, ו-X אני שם פירמידה. ככה אני בונה. Q, E, C ו-X, ככה אני בונה. כאילו, פה, ליד היד, כאילו, A, W, A, S, D אני הולך קדימה אחורה, ו-Q ו-E אני בונה. כאילו, זה ממש קרוב לי ליד, לאצבעות. לאונג'. בוא פלזנט. אבא בדואי ואמא לא. אוקיי. פתאום כולם פה ערבים, אה? אני גם ערבי ואני גם ערבי ואתה... כן. הנה באים איתנו. אני גם ערבי, אני צדלניק, צדל, ועוד שנה אני מתגייס. דוד, אתה מאנשי צדל. כל הכבוד. יפה. אנשי צדל תרמו מלא למדינה. בואו נלך לבית זה. אליאס היה בצדל. אליאס הוא סתם נוכל, זה זבל. הוא הרס את השם של הצדל. מייק, מה אתה אומר על המוד החדש? שיחקתי אתמול כמה משחקים, אחי, הוא סבבה. לא יודע איך שאתה משעמם. יש פה הבית בצד ימין. What the fuck? מה זה ארמני? זה לא חברה? זה לא ארמני, זה ארמני, אחי. ארמני. פה למעלה, אחי. אל תצא, אל תצא. אין חומרים, לא. מה, איך יצאת? אחי, אהבתי אותו, נכנס בקיר ואהב צד שני. אני תורם לך עוד פעם. סבבה. טוב, יאללה, ביי מייק, בהצלחה בהמשך הלייב, אחי יקר. תודה רבה סמק, תודה שהיית פה, אחי, שיהיה לך אחלה לילה. לילה טוב ושבת שלום. שדודו פרוק ממציא עדה. לא, אחי, יש הבדל בין ארמני, ג'ורג'ו ארמני, לארמני. ארמני זה מדינה, זה עדה, ארמנים. יש מלא ארמנים במדינה גם. אתם יכולים לרשום בגוגל, ארמניה, עיר מאוד יפה, מדינה מאוד יפה. כן, רוי. מייק, אתה מתחרט על זה שהצבעת לביבי? לא. אם... זה לא עניין של להתחרט, כן? אני לא... אין לי במה להתחרט, אחי, כי לא הייתה לנו ברירה. אין מישהו אחר במקומו. הוא היה בן אדם הכי הגיוני שבכל אלה שהיו... היינו אמורים להצביע עליהם. כל השאר זה סתם ליצנים, אבל...
בסדר, נחכה בסבלנות, נראה. אבל לפי דעתי זהו, ביבי, זאת הקדנציה האחרונה שלו. עוד 4 שנים, זהו. מייק, תענה לי בבקשה? כן, רוי. איך לחרמן את חברה שלי? אומייגאד, רוי, תשחרר אחי. נראה לך שאני אתחיל עכשיו בלייב ולעשות לך פה איזה שיעור מין אחי? איך תחרמן את חברה שלך? צחק לה בדגדגן, אני ערף. נשק לה את הצוואר. תעשה לה ככה גלו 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 בפטמות. תגיד לי, אתה אמיתי אחי? תהיו בריאים, תאמינו לי. אני בן 12, אתה תגדל ואתה תלמד לבד אחי, תאמין לי. שלחתי לך הודעה באינסטגרם, נשמח אם תענה, אין בעיה, אופיר אני אענה אחרי הלייב, בסדר? לכל ההודעות, בדיסקורד ובאינסטגרם. גולו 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 בפתמות. מייק אחי, אני איתך מתחילת הלייב, נכון? נכון ברוך. יש לך עוד טיפים? בינתיים זה מספיק אחי, מספיק שתעשה אחד מהדברים האלה, זהו. היא כבר בידיים שלך. אהובי, אהובי. יש לי יד קצת גדולה, בגלל זה אני שואל, מחר אני מקבל את המחשב. גם לי יש ידיים גדולות אחי, זה לא קשור, כפרה עליך. הנה אשתי נכנסה, אלוהים ייקח אתכם, יימח שמכם, היא תחשוב שאני עושה עכשיו פה שיעורי מין. תצאו לי מעליי! מייק, רוצה מחר דו ארנה? לא יודע, נראה. מה עדיף בכרטיס מסך? DDR6, DDR5? מספיק 5, לא? מייק, כפר עליך, תראה מה שלחתי לך באינסטגרם, תראה איך אני רואה אותך. טוב, אני אסתכל על זה זריז עכשיו. שלחתי לך אותה באינסטגרם, נשמח אם תענה. אין בעיה, אופרי, אין בעיה, אחי. מייק, איזה הדגמה, חבל על הזמן. טוב, זה היה חד פעמי. רוי, תסתום, אני אתן לך בן. לא יודע, נראה לי אני היוטיובר היחידי שמדבר כל כך הרבה לצופים שלו. אני לא שתקתי מתחילת עליי, באמת. בוא נראה... איפה אתה, חן? מה שלחת לי? לא שלחת לי כלום. לא, הגזמת סמייק, לא נראה לי זיקי ככה מדבר איתכם כל היום. כל הלייב אחי. זיקי כל הלייב אחי צועק על בנוז. וגונב לו את הלוט ואת הכלים. אתה אמור לדבר בלייב שלך? אני לא אמור לדבר בלייב שלי אחי. בוא תראה לי סטרימר שמדבר בלייב שלו בחול למשל, סתם דוגמה. הם מדברים, כן, אבל לא קוראים כל שאלה וכל תגובה אחי. הכל בסדר, רוי. אני מוד שלו, by the way. בסדר. מייק, אני בכיתי מצחוק. למה? מייק, אשתך לא בלייב. היא הייתה מקודם בלייב, היא רשמה בייב. יענו תזהר. היא רשמה את זה כזה בארוך. זה כבר 10. ג'ון וויק. לא צריך להתלהב. יש אנשים לידכם. תודה ניצן. כן רום, מה נשמע? בחול לא שמים זין על הצופים שלהם. בחול הם לא מעניין אותם צופים, הם נועלים את הצ'אט, עושים את זה לממברס אונלי. אם אין לך כסף ואתה לא משלם, אתה צריך להיות מנוי כדי שתדבר בצ'אט. תשמע, זה טוב, כן? כי רק האנשים האמיתיים נכנסים אליך ואז הם משלמים כסף כביכול, ואז הצ'אט שלך נקי, אין לך ממה לדאוג. לא כמו פה בארץ פתוח לכולם וכל אחד יכול להיכנס ולקלל אותך או לפתוח משתמש, מקבל בן מהמשתמש הזה, פותח עוד משתמש. בחול הם סוגרים את הצ'אט, ועל מנת לדבר אתה צריך לשלם כסף כביכול, להיות מנוי חודשי. זה טוב, זה טוב ולא טוב.
אבל בן אדם עם 25,000 צופים בלייב, אחי, זה לא מעניין אותו. מה שמעניין אותו זה כסף. תחשוב, כל ממבר, אחי, שנכנס אליך תוך דקה, מישהו חדש, $5, $5, $5. אתה יודע כמה כסף הם עושים, אחי? מייק, אתה מאמין שאם מישהו נותן לך כאפה, אתה צריך להפנות לו את הלחי השני? תגיד לי, מה אני ג'יסוס, אחי? מה אני ישו? מביא לו סתירה, מעיף לו את כל החניכיים, אחי. למה שיביא לי סתירה ככה, סתם? למה, מה קרה? מה אני... זה סג אגרוף, אחי, שבן אדם מתאמן עליי? מייק, יא גבר, נהניתי ממש בלייב שלך, אני הולך לשאול ביחד לילה טוב, רוי. אני צודק או לא? אתה יכול לעשות את המוד של ג'ון וויק? אולי. אתה יכול לראות את ההגדרות של כל המקשים שלך, בבקשה, זריז, אני אתן לך מבט זריז, אחי. אתה יכול לחזור בלייב ולראות את זה, סבבה? הנה. אלה המקשים של הבניות שלי. QCEX, טראפ עם F5. אם פספסת משהו, אחי, אתה יכול לחזור בלייב לאט לאט ולהסתכל על הכל, סבבה? פה למטה אני לא נגעתי, זה דיפולט של המשחק. מייק, בטח שאני זוכר אותך, הקמון, אח יקר. מייק, אני קונה משהו עם הקוד שלך היום, תודה רב. מייק, אפשר לשחק איתך גם בג'ון וויק, אח יקר? אם אני אעשה, נראה, אחי. תכף בטוח ישאלו איפה דוחפים את הלשון בצרפתית, ואז גם ישאלו איפה דוחפים את הצעד המתקדם יותר. יש מצב, בוסקי. כולם מסטולים פה, אחי, אחרי שעה 12:30, 1 בלילה. אנשים כבר, זה 18 פלוס, אחי. אני אוהב אותך, וזה פעם ראשונה שאני רואה את הלייב שלך. תודה רבה, גיימר קינג, אחי יקר. ברוך הבא לערוץ, אחי, מקווה שתהנה, ונראה אותך פה כל לייב. למרות שאני שחקן לא הכי טוב בארץ, מקווה שאתה לא צופה מחפש שחקנים טובים שתצא בהם, אחי. אני סטרימר טוב, גם שחקן סביר. לא, וואו, יש לי ימים ככה וככה. הוא זה קצת סטיקי. זהו, אנחנו מאבדים את זה אחרי 12, כן? זהו. מייק, אני צריך בשביל להיות מוד, להיות פעיל, אקמון, אני לא רואה אותך כל לייב פה. מדי פעם אני כן רואה אותך, אני לא משקר. אני לא אשקר, אבל אתה לא פעיל כאילו באופן קבוע. מייק, אתה שחקן ממש טוב, אבל אני מתכוון לעומת השחקנים האחרים פה בארץ, כאילו, הסטרימרים, כמו אפק וזיגי, אז אין פה מה להשוות, אתה מבין? לא יודע אם אני מזלזל בעצמי או שלא. יש לי איים טוב, סנייפר טוב, לא יודע, סבבה, לא רע בכלל. מאיפה אתה? מבת ים. מייק, מה קורה? בסדר ירין. מה עם הסיגריה, ואם תוכל להוסיף אותי? הנה, אתה רואה, גלגלתי את הסיגריה וידיים פה, לא עישנתי אותה. אני שנייה ניכנס לשירותים, חברים, תיתנו לי בבקשה. כואב לי הראש. שני החבר'ה, בסדר? אני נכנס לשירותים. היי, מייק מהטלפון. אמר שזה קוד פרק.
יאללה, 19 לייקים לכינות סופי. יאללה, כולה אימות של קקי בצ'אט. עשרים לייקים ל-700, יאללה עוד 20 לייקים, נו. יואב יסרות. לילה טוב, יובל.
יאללה, 13 לייקים שלנו. תעשו לייק, נו. נו, תעשו לייק, נו. זה כבר לייק. תודה. Damn, I feel good now. איזה כיף זה לחרבן. אתה מתחיל את היום שלך מחדש, הכל מחדש, הכל נקי, הכל בריא. שלום לכולם, ערב טוב. אני מוכן להיות איתכם עכשיו עוד 3 שעות של לייב. מה איתכם חברים יקרים? וואלה, היה טיל, לא יודע אם שמעתם אותי, צעקתי. איפה שולחים את הקודים בצ'אט אחי? מה איתך אסף? אבל הכאב? כן אחי, אני מקווה מאוד. איך מביאים ילדים לעולם הזה? אתה נותן לנשיקה אחי, בוסה וזהו, ילד מגיע במשלוח. אמרתי שחרורים, כן, שחררתי. תן לו ב-RPG. איפה זה עדיין תפוס? תראה את התמונה שלי, בוא נראה, וולף. וולף. קח עוד קצת, זה רשמת מקודם, נכון, וולף? כן, אם זה עוזר לך, זה עושה לי טוב על הלב. תודה רבה וולף, אחי יקר. מעריך את זה, אחי. תודה, נשמה. רק ביבי. אוקיי, קראתי את זה. פיינפול, יאללה, לילה טוב, פיינפול, אחי יקר. כן. אתה עושה הזמנה ואתה מחכה 9 חודשים במכס, עד שזה משתחרר במכס. מה, אין לו בניות? יש לו. וואו. זה חנבסט, אני יודע שזה חנבסט. חן מקפקף עם 6 קילים. חברים, זה חנבסט. ביי ביי חן, לילה טוב. ים ממורמרים. שלום ליאל פיצה, מה איתך? מייק בודו ארנה? לא. מה הולך דימה? מייק נשבע שכמעט כל לייב אני פה, אבל מתי שיש מלא צופים אני לא כותב. למה לא? תרשום אחי, טוב לראות אותך. מייק, הם עושים תחרות מה? שליפות. נסעתי לעשות להם שיחת דעת עד שתבוא. כן אדיגה, כן. מייק, אתה מאמין בעדה... איזה עדה? פוליטאיטי? מה זה פוליטאיטי אחי? יאללה, קוד חדש. בבקשה בלי סטרים סנייפ, צופים, צ'אט. מייק, מה אתה חושב על הפעילות שלי? אתה פעיל, לא, בזמן האחרון, כן. מייק, מה עם הסיגריה ואם תוכל להוסיף אותי לחברים? לא, עזוב, לא בא לי להשאיר אחי. אוסיף אותך לחברים, אני אחשוב עליך, בעתיד אולי. טוב חבר'ה, הקוד זה 6655. מייק, כמה אתה משחק פורטנייט מההתחלה שלו? לא אחי, מסיזן 4. קוראים לי אורל אליאס. כן, אני יודע שקוראים לך, אבל לא ראיתי את ההודעה שלך. מייק, אתה מאמין בעדה הפוליטאיסטית? אני לא מכיר את העדה הזאת אחי, אבל אין לי בעיה כאילו. למה לא? אני גם מסיזן 4. סבבי. הנה עכשיו. בוא נראה, שלחת לי סרטון. לילה טוב מייק יח. איזה גבר. תודה אורל, אח יקר. נראה לי הוא מתכוון לטריפולטאי. ג'י מלך הפיצוצים, חמבסט, יש להם מורמר, מזל שלא, היו לי, היה לך בניות, איזה 50 בניות היה לך בערך. אל תשים איזה תקרה מעליך. אני יודע ליינס, אח יקר. יאללה, תתחיל. מייק 16 סנטימטר
זה גדול בשבילי, אני בין... מה, תגיד לי, לקחת מטר וכאילו מדדת כמה יש לך? או סרגל, אחי? איזה שאלה אתה שואל אותי? אחי, זה לא הגודל, זה לא האורך. זה עבודה, אחי. אתה צריך להיות עם כושר. תאשר באינסטגרם, יאללה, אני אשאר אתכם עכשיו. יאללה, חבר'ה, אני מתחיל. אין לי... אני השארתי את כולם, אחי. זה גם לא ארוך, עבדיגה. למה לא רואים את התרומות? רואים, אחי, כל כמה דקות זה מופיע. הלכתי לאמן אותו. שים לו משקולת, אחי. חמבס, מה קרה? בלי תירוצים, פשוט הרגו אותך בוואן שאט וזהו. לא, הוא היה בסיטואציה ממש לא נעימה בכלל. גם כאילו הזון, גם היה לו בלי בניות, והיה בתוך המים שהוא לא יכל לרוץ שם, צריך לקפוץ, והבן אדם מעליו הוא מסתכל מלמעלה והוא לא יודע מה הולך מסביב, והוא מלמעלה כאילו באיזי, בצ'יל כאילו, הולך עם הבניות וזהו. לפי דעתי היה אמור להפיל אותו למטה. בסדר, אבל 6 קילים. למה אתה נראה שונה באינסטגרם? מה זאת אומרת שונה? נראה רגיל. לא יודע, אני פלזנט, אחי, איפה אני אגיד לך? מייק בא לי עיניים כחולות? איפה, אחי, אני אגיד לך, איפה אני אביא לך עיניים כחולות? גם אני בא לי הרבה דברים, אבל... זה בעיה. שים על השעות. אתה מאמין באלוהים? כן. תעשה לי ילד. למה ילד, אחי? 2 אני אעשה. ראית הם באו איתנו? נראה לי אני לא ראיתי אף פעם. נראה לי כן. התחיל לנחות עליי עכשיו. לא, אני בא. הלך, מת, אחי, קיבל שוטים לראש. למה שתעשה את זה, אחי? איזה לייזר הוא קיבל מסכן. עליי. איזה... הדשוט, אחי. שוטגן מאף על הטקטיקה. מייק, יש באינסטגרם התמונה שלך עם נשק שזה איירסופט, כן, אחי. מייק, איפה שמעת אותי הוא לא, אחי. אחד? כן. טקטיקל מאף. נו, באמת, אחי, איזה פעם קיבלתי. 9. כמה הורדתי לו 9 HP, פאק סייק, ברו. יצאתי בטעות, פאק. חשבתי משחק רגיל. תודה, איתי. מייק, אני חושב להוציא אחרי הצבא רישיון לנשק ולקנות אקדח, מה אתה אומר? אתה לא צריך את זה, אחי, למה? מה, אתה מאוים? מה, אתה עבריין? למה אתה צריך את זה? אתה גר בשטחים? איפה אתה גר? מייק יש בין זה, אוקיי, קראתי את זה. מייק R3 דורקס. דורקס. תל אביב, למה אתה צריך נשק, אחי? אני גם פה במרכז, ליד תל אביב, בת ים. אני באמצע הרחוב מחכה למונית וצופה בך. איפה אתה הולך, איתי? טוב, בואו נעשה דו ארנה, זהו, מספיק כמה שרתים. אתם לא חושבים? יאללה. סטופ סנייפר זה מעצבן.
יאללה, שים רדי. רוצה אתגר? אם כן, אתה צריך לנצח דו ואתה מקבל $10. יאללה, בוא נראה עכשיו. יאללה. זה סופר ביג'ו נראה לי המזויף, לא? כן. מאפין. 2 לפנות בוקר, מה מאפין עושה? הבטחת פעם שעברה, פעם קודמת ואז פדופון. יאללה, משחק הבא מאפין. נעשה משחק אחד עם סגב ומשחק הבא איתך. אם יש לך זמן. לאן מייק? מייק גריזמן עובר לברצלונה? מייק יש לך שהפעם הראשונה שלו הייתה עם הבת של השכנה. בוא נלך לפה, לאזור הזה. אז מה אומר מאפין? לא יודע, אני ממש טוב אחי, בוא איתי, תהיה אח. היי מייק, מה קורה? התותח, שלום בר, מה איתך אחי? זוכר אותך ברוך, בטח אחי, איזה שאלה. מייק, נשמע שאני אוהב אותך, את הערוץ שלך ואיתך, ומה שהתחלת הפאבג'י, אני מאחל לך בהצלחה, אוהב, לילה טוב, אני זזתי אחי, שיהיה לך לילה טוב, הקמון. אתה נוחת פה? נחתו שם. נחתו שם אחי. איזה טעות, היינו צריכים ללכת שם יותר גדול, פה אין כלום. הם כבר נלחמים שם? כן. אתה רוצה להתקדם? בוא. מזל טוב, יש 700 ערך לייקים. תודה על הלייקים חברים, בואו נשבור שיא לייקים, בואו נגיע ל-800. קח ממני מייק, בוא אליי. מייק, זוכר אותי אחי? כן אחי. תחצוף שיהיה לך בניות אחי. אפשר ללכת בצד ימין, כן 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 אפשר ללכת. נביא קצת לוט עוד. זהו, אולי הם שם. מה אתה חושב על ביירים? אחי, אני לא בקטע של כדורגל כפר עליך, אין לי מה לחשוב אחי. סתם להגיד לך כן, לא, כן, לא, אין לי מושג אחי. מה, לא היה פה כלום? קח עוד אחד מייק. יש לי עוד מיני. איפה? בוא למטה. דרם. טוב. איפה הם? שמעתי אותם פה צד שמאל. אין מצב שהם עדיין פה אחי, זה בדיוק 2 דקה לעשות פה לוט. נראה לי ברחו. אני חושב? נראה לך לפה, נראה לך... אין ריבוט. יש ריבוט או שאין ריבוט? נראה לך לעשות ריבוט למישהו, לחבר שלו כאן. אתה רוצה ללכת כאילו לשם או שנעשה לוט ונלך לזון? בוא נעשה לוט. אני שוטגן. גם אני, בוא נלך לשם. מייק, לך לישון? לא, עוד מעט. עוד מעט, יש את השופ, אחרי השופ, אולי נמשיך, אולי נלך לישון. איפה אתה הולך, שגב? בוא אליי אחי.
בטח היו שם. לא היו, אחי. בסדר, זה פועל בבית למעלה. הם לא היו פה. הנה שטגן. דאמגן, מיניז. קליק אחרון, ניקח את הסמוקים האלה. זון, מתחיל. מייק, שיחקת רמבו 6? כן אחי, שיחקתי. מחר לייב יותר קטן, מחר יש את התחרות, אני לא יודע אם אני אשדר את זה. בוא אני בא. מייק, איך נרשמים לתחרות? איזה תחרות אחי? אתה לא צריך להירשם, אתה צריך להיות מעל ל-300 נקודות, כאילו. דיוויז'ן 7, אתה נכנס. תורני של פורטנייט, לא תחרות. יאללה סגב בוא. הם לא עשו פולות בזה. אם אתה רואה שדלן, צריך. רוצה שטגן? פה דיגל. יש פה קמפייר. מה יהיה בבית הזה? זה הטש. מייק, נרגעתי, זהו, אני רגוע, מצטער אחי, הייתי... הכל בסדר אחי. אוי, תראה, בולי באחפן הענק הזה. כן, כן, בוא מפה, בוא. הם באים, נראה לי. הם עולים על ההר. כן. יש אנשים בבק שלנו. פגוע 50. איי. איזה חניקות. ידעתי שהם פורצים. החלות האלה. יש בן אדם שבא... די, חניקות בעם, אחי. קיבל 102, אחי, דיגל לראש. מה? תראה. איך שימו אותך? הם רימון, אחי, מה יהיה? הרגת את שניהם? לא הרגתי אותך. אז קח את הכרטיס לפני שאתה עולה. רגע, אני... אחד לא בנוק? אעבור אותך. כן.
הנה עוד אנשים באים אחי, לך לקטיס, לך, עזוב, עזוב. זהו? אבל תראה, לא, לא. קח עוד את המיניז אחי, קח את המיניז. תקשיב, אתה צריך ללכת לזון אחי, יש לך רק ללוט לייק אחי ללכת עם זה. מה הולך יעל? תעשה אדיט מהבק שלך אחי? לא, לא, כן, מפה ותרוץ. קח את המיניץ, קח את המיניץ. אוי נו. לראש אחי, לראש. איפה הוא? אני לא יודע מה אתה עושה סגי, באמת אני לא יודע מה אתה עושה אחי. יכלת לעשות אחי ללכת מכיוון זה. סלתי? אבל רציתי להגיע לדבר הזה אחי, לעלות איזה אותו דבר? למעלה. טוב. איפה מאפין? בוא נראה אם הוא פה. מה איתך? מה נשמע? מה העניינים אחי? שומע? כן. מה קורה? בסדר. אתה בא במשחק? כן. יש לי אותך בפרנס, לא? כן, כן. יאללה שגב, תודה אחי. ביי. אומרים לך אופס מיסטרי. כן. עושים את הארנה, טוב? כן. כמה נקודות? 314. הייתי יפה. אתמול 340, אבל ירדתי. כן, גם אני ככה עולה, יורד, עולה, יורד. וואו, איזה ישן מאפין. רוצה לשחק? אני כרגע עם מאפין, אחי. יאללה, טסתי מייק, לילה טוב איתי. מייק, יש דיבור לסקואדים? מה איתך? שניאור. בארנה אין סקואדים, אחי. אפשר להמר על נקודות מייק אח? כן, כשאנחנו נגיע לטופ 20, תזכירו לי. מה? אני לא עם קוד. נראה לי אני עם קוד. מה הולך, בידרמן? איך מוחקים את הקוד? פשוט נכנסים, מוחקים ועושים כן, אקספט. אקספט, נכון. אני עושה את זה, אחי, זה לא מוחק לי. יש לי באג בזה. אני אעשה ריסטארט שנייה. לא, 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 תראה מה תעשה. עשיתי את זה, איך זה לא עושה. טוב. פעם הבאה פשוט תרשום מספר אחר, תעשה אקספט, כנס, תמחק, זה מוחק. אוקיי. כן. אני חושב שקרה לי פעם כבר, ואז פשוט מחקתי, עשיתי אקספט, זה עדיין השאיר את זה שם. כן, כן, גם לי זה קורה, מה שאתה עושה, אתה נכנס, אתה שם כאילו קוד חדש, אתה עושה אקספט, נכנס עוד פעם, מוחק את זה, זה נמחק. בסדר? אני עוד שנייה במשחק. אין בעיה. יש לי אתגר חדש, אם אתה הורג 2 עם גרזן, אז אני אתן לך גיפט ב-1500. לא אחי, לא עם גרזן, ולא עם פטיש, ולא עם חגורה, ולא עם כפכף. תגיד, איך מקבלים שרתים פרטיים? זה בא עם הקוד? לא. כן, אם אתה, כן, סופות קריאות אתה מקבל. זה לא בא איתו, זה לא, אתה לא בא עם זה, זה לא מגיע, כאילו, אתה צריך פשוט לשלוח הודעת לאפי גיימס. אין סיבה שלא תקבל. אם היית כאילו, אם היה לך קוד מזמן, ואז שהם נתנו את השרתים, אז היית מקבל כאילו, כי הם כבר נתנו לכל אלה שיש להם כבר קוד. נכנסתי, תוסיף אותי. אין בעיה. נכנסתי לפארטי. אם אתה לא אומר את השם שלי אני מדבר עליך, למי בדיוק? לאפי גיימס. לך על זה אחי.
אח שלי עובד באפי גיימס? כן? סבבה. שייתן לנו V-Bucks חינם. כן, שייתן לנו הרבה דברים בחינם. אנחנו נשמח מאוד. בוא נלחת בדה בלוק. אני אוהב אותו. The block, right. מה, עד איזה שעה לייב? אחרי השופ, אחי. אחי, ילדים אוהבים אותך, לא יפה? מייק, הלכתי לישון לילה טוב פינקס. יאללה. יאללה. בוא נביא פה נקודות. אתה כבר הגעת לאיזשהו גמר בתחרות כלשהי? למה? לגמר בתחרות. פעם אחד. כאילו אני לא מזמן התחלתי עם כל העניין של הטורנירים וזה, כאילו השגתי את הנקודות ואז עשיתי שתי טורנירים, אחד כן הגעתי ואחד לא. כאילו מה זה לא הגעתי? לא הספקתי לשחק בטורניר, עשיתי שעה וחצי רק מהטורניר, כי לא הייתי בבית. אז קופסים איתנו, אז... כן, ראיתי. וואי, איזה חרא קפיצה הייתה לי. יש לי רק טבע אחת פה. ועוד יצא בו אקדח. אתה בסדר? כן. הם נחתו כזה באמצע. כן, בבית זהב אחד מהם. בטח שם יש את התיבה הזאת. כן, את התיבת לג'נדרי. הפעם לא משהו המקום הזה, אין יותר מדי כבר. יש פה הרבה מטריאל, זה מה ש... כן. אתה רואה אותם? נו. עושה לו, אני בפנים, לא בחוץ. לא. טוב, לפחות טקטיקה לאפור, אבל בסדר. הייתי פה. נראה לי הם בבית שם. אתה רואה אותם עכשיו כאילו? ראיתי בניות שם. אני רואה אותו על הגג שם. איפה ששימת... טוב, כמובן שייתן לי סנייפ מ-200,000 מטר שאני קופץ ורץ לתוך הראש. כי למה לא? כולם יודעים לעשות את זה. איפה הוא? אחד היה על הגג של הבית זהב ואחד בצד שמאל. אני אעלה, אני אקח את הכרטיס שלך ונברח. יש לך ליפט? היה שם... אני לא יודע אם הספקתי בכלל לשתות סלרפ. אולי יש שם. שהיה הרבה לוט. אומייגאד! אתה עומד על שדו בומב, אני אומר תיקח ותנסה לברוח. הוא נכנס לתוך הבניות, אחי. אחי, איזה פוקסיונרים אנשים לפעמים, אני באמת לא מבין איך פוגעים ככה. אתה רואה, חבר שלו אחי מרחוק, הוא לא נותן לי לבנות, והוא פשוט לידי מחכה ש... אתה יודע,
אונס אחי, אחד מהבק שלי, אחד מקדימה. אני לא יכול גם לעלות יותר מדי לגובה, הם יפילו אותי פשוט. כן. שונא שמורידים אותי בפוקסים של סנייפ מסך לפנים. כן, היה לך 200 HP? היה לי 150. כן, אני אפס סנייפר עליך, מוריד 157. היה לו אבי הזה, לא יודע איפה כן. הוא בכלל פגע בי בגוף. היה לי שמש. כן, כן, בגוף אבי מוריד 157 אחי. כן, זה אני יודע. שמעתי דינג אז חשבתי הוא פגע לי בראש, לא משנה. כן, אסף. זה חנקו אותי, לא היה לי זמן פשוט לראות. לילה טוב אחי. לילה טוב חן, לילה טוב אסף. זה מאפין, כן סתיו. שעכשיו יהיה יותר מזל. לא, אם לא היית יורד עם הסנאפר הזה, היינו מוחקים אותם קליל. ועוד פעם, על האותו אוטובוס יש אפילו. סבבה. רגע גבר, תודה לאינס. רגע, הלייב יעלה ליוטיוב במעט גם. רצתי עכשיו. כן, כל לייב עולה ליוטיוב. מה נשמע? סלע? מה איתך אחי? מייק איזה ארץ אתה הכי אוהב? שכחתי לקפוץ, לא משנה, אני גם בני... לא סבבה. זה בסדר. כן. ארצות הברית אחי. יש אנשים, אני רואה, אני מגיע לפניהם. יש פה שתי קבוצות, אפילו 3, what the fuck. כן, 3 קבוצות. טוב, הבית הזה אף אחד לא נוחת פה, אני נחת פה על הגג, יש לי M16, לא, דאבל פיסטול. ושאטגן. אני עם SMG מסריח באקדח, לא כיף. הם כבר נלחמים, לוז, עם סנייפר גם פורץ אותו. כן, אני רואה אותו. יואו. יש עליי שאטגן כחול אם אתה רוצה. הורדתי לך לנוק. טוב, תסיים. הורדתי עוד אחד לנוק. מה אתה? הורדתי 3 אנשים עכשיו בוואן טאפ. וואן ווואן. באמת? כן אחי, 3 קילים. כל אחד מהם חטף טאפ אחד. אז מה, כולם מתים? לא, אחד עליי. אוי, לא, הוריד לי מעליכם, אחי. אני בא. אני רואה אותו על הגג. הוא על הגג למעלה, אני ראיתי. כן, ראיתי אותה. אומייגאד, איזה לייזר קיבלתי. מה אמיצה? לא. אני בורח, אני 10 HP. אני לא רוצה שיסיים אותי, הוא פורץ אותך. הנה חבר שלו, מה אתה חושב? אנסה להביא לך את הכרטיס. יש איזה מישהו יורה, סיים אותי חבר שלו נראה לי. לא. כן, מישהו מרחוק סיים אותי ועכשיו הוא פיל אותו. מי יורה בי? אחי, איזה כאב לב. איפה הטימט שלו? הנה, תראה הטימט שלו, המניאק הזה. אחי, לא הספקתי, פשוט אני רץ כזה אחי, קיבלתי לייזר, בשנייה מתתי. לא נורא, איבדנו על זה אחד, לפחות. מייק, אתה יכול לעשות בהגדרות שתוכל לראות את השמות שלהם ולא יהיה כתוב אנונימוס? מה אני צריך מהשמות שלהם אחי? מייק, מה אתה חושב על הנוף של הפיליפינים? אחלה אחי. מה זה השאלה הזו?
היית בפיליפיני? לא, אבל ראיתי מלא תמונות. רציתי לטוס לשם. אחלה מקום כזה, אתה יודע. שם מלא מקומות כזה יפים. מה? ביי גילי. לילה טוב עומר. בכיף אחי. למה הוציאו את הכדורים? לא יודע. הייתי במלדיבים לפני שנה, נוף מפחיד. כן, מלדיבים זה כיוון אחר, זה בדרום אמריקה. פיליפינים זה פה, תאילנד, כיוון תאילנד, לא? שאני טועה. לא, פיליפינים גם בדרום אמריקה. שבעצם לא. אין לי כבר מושג, שכחתי. מה נשמע? אינפיניטי גיימינג. היה לך חברה לפני שהיה לך את אשתך? בטח אחי, היה לי חברות, לא חברה. מייק, אם אתה תומך בלגליזציה? תומך, לא תומך אחי, תומך. יאללה טוב סגר. זה מבאס לי שאנחנו חיים בישראל ויש לנו 70 פינג. אתה מבין? אני רואה את כל הזמן בטוויץ' אנשים עם 0 פינג. זה מעצבן זה. שרתים זה בטח לידם. אני מטר 81 אחי. קפצתם. מייק בודו ארנה אמרת לי. לא אמרתי לך אחי. זה שרתים? לא, סיימנו את השרתים אחי. אני צריך לשנות את הכותרת. זה דו ארנה עם מאפין. גד, כמה אנשים יש פה. למה? תמיד אני בא לפה, יש 0 אנשים. וואו אחי, כמה אנשים. צריך לקפוץ ביחד איפשהו. בוא ניקח את הבית הזה. קפצו עליו, אני הולך לבית שם. פה אין אף אחד. אוקיי, יש פה, לא משנה. נחתי, תיקן לידך. אין פה כלום אחי. על הגג היה טקטיקל. ובאים אליך? הוא 1 HP אחי, 1 HP, רק תחזור. אין לי איך לראות עליו אחי, אין לי נשק. קח לו את הנשק. אני 5 HP. איפה הנשק? כאן זרקתי. רגע, יש פה M16. זרקתי כאן SMG. לקחתי כל טוב. עוד פעם, באים לדפוק לי סנייפ. אחי, יש פה סלרפ, אני אוציא לך מהמכונה. תצא רגע מהבלוק. הם שתיהם כאן. הוצאתי לך סלרפ. אני לא יודע אם יכול לבוא אליך. תנסה. אני אביא לך אותו. אומייגאד אחי. קח. הוא פורץ. הורדתי לו 40 שיל. הוא מעלה? הוא למעלה? נו, שתיהם למעלה. אחי... אין אחי. זה מקום אחי, מלא אנשים נוחתים פה. כן. לא היה גם בניות. לא היה לי גם בניות לעלות למעלה אליהם. כאילו 50, זה לא יספיק. מה שאתה מחכה לי עד הבוקר? כן חיים שלי, מחכה לך עד הבוקר. תודה גבי. אני רוצה הביתה. מסכן אושרי. כן אושרי, כן אחי.
טוב, איפה נוחתים אז? עכשיו אפשר ללכת לבלוק, אחי. זה רחוק. טוב, יאללה. מה עם The Best Gaming? אני חדשה איוש, שלום נועה. מייק, איך משפרים רם? יש לי 95% לפעמים. אתה פשוט קונה רם ומחבר אותו, שם אותו למחשב, אחי. כמה רם יש לך עכשיו? אבל אתה צריך לקנות אותה חברה. או שאתה תוציא כאילו כל מה שיש לך ישן ושים חדש. סט של 2, של 4, תלוי כמה אתה רוצה. 16 רם זה מספיק, אני חושב. אתה מגיע עם הגובה שלך? כן. כאילו בבית הראשון, בקצה. איזה כרטיס מסך יש לי? יש לי 2, 1080 Ti. באים איתנו זוג אחד, שים לב. האמת היא לא, הם פה, רואה? והם נוחתים ממש גרוע. אחד מהם כן. לא הגיע, הוא בכלל פרש לאוטובוס. אחד כן. נוחת אבל איתך ממש. הם 2, לא, יש 2 עליי, מה? לא. הוא לא לקח את הטקטיקל, אחי, אני בהלם, הוא בא לסיים אותי, נו, באמת, משחק. אני מנסה למצוא נשק ולעזור לך. אני בא, יש לי נשק. תלך אחורה. לא. לא, לא. לא, אחי, לא, לא. אין לי בניות. אחי, מה קורה פה? למה שהנחת על טקטיקל ואני היה לי כלום? הייתה לא תיבה רוצה גם בחוץ, אם היית נוגע לך תיבה, מה אני אעשה? אחי, 6 כדורים עם טקטיקל ירה עליי עד שהוא פגע בי. הם אפילו לא ביחד. זה הכי עצוב. הם לא ביחד, לא יודע אה? מה- לא יודע, הם יורים אחד על השני עכשיו. זה בולשיט. באתי לעזור לך, אבל לא היה לי בניות ומישהו ירה להם ממקום אחר בכלל, כאילו מלמעלה. תתרכז במשחק ולא צ'אט. מייק, יש לי מחשב נייד עם 16 ג'יגה רם, זה טוב? נייד, אחי. מייק, גם המחשב שלי עושה רעשים של מטוס, ואני מבין במחשבים, רק עכשיו נהיה לי ככה, מה זה? זה בטח המעברר, אחי. תבדוק. מה המצב, זינגי? לא הולך לנו שם את הבלוק. אין, הוא פשוט לקח טקטיקל, אחי, וזה לא מעניין אותו אף אחד, לא... כלום, שום דבר. פשוט רץ אחריי וטיק, טיק, טיק, טיק. אין בא לך. אתה תחליט. לא לפרדייז. יאללה. טוב. נדביק את זה אחרי זה. תקפוץ. בסדר, הכל טוב ירדן, הכל טוב אחי. אתה יודע, לכיף. מייק, מה הקוד שלך בשופ? מחר שאני אתחבר אני אשים אותו בשופ ואולי יקנה משהו ב-1200. אליאב, תודה אחי. הולי מייק, כמו שם של הערוץ אחי. זה נקרא שהוא יורד מדי, מתאמץ, זה ממש... אולי אבק אחי, אולי יש מלא אבק, תנקד את המעבררים, זה רק יכול להיות מעברר אחי. כמה אנשים פה, אלוהים. יש בכל מקום יש 200 אנשים.
לי נשק, אם יש לכם אין לי נשק. כל מי שמסביבי תמיד מוצא. מצאתי פה נגיד סוף סוף. אני בהלם שהוא פגע בי. הם פורצים אותי. לא יכול לבוא לעזור לך, או שאתה רוצה שגם אני אעמוד. אני עם חר הדברים. אני צריך לקחת לך את הכרטיסים, אתה תמיד. שתברח. אני בא עכשיו. טוב, תקח לי את הקיר. 2 עליי. יש להם צ'אג. טוב, לא יודע. לי אין אפילו שילד. ירית עליו מחסנית שלמה אחי, לא פגעתי כדור אחד, הוא פשוט דפק לי סנייפ של 90, 80. שתיהם אותו סקין אחי, מבלבל אותך. אחי, איך כל כך הרבה פעם? באמת. אחי, 10 HP. אשכרה, נשאר 10 HP האפס הזה. כי לא היה לך שילד אחי, והוא היה פול שילד. הם שניהם פול שילד אחי. מה איתך סומין? מה זה העכבר הזה? איזה עכבר? זה? זווי אחי. של אי-ספורט. זה הרוקט קונקס, תדעי. נראה לי אני אלך אחי, ירדתי ב300, לא נורא. נראה לי נשחק מחרתיים מתי שבא לך. סבבה אחי. סבבה? יאללה, לילה טוב. לילה טוב. כמעט כמו שלי. שלי זה FK2, זה ה-1 אחי, 1 פלוס אבל. כן דיזי. נייק בוא דו ארנה? לא, עדיף לי סולו. עדיף לי סולו. עד לחנות וזהו. מתי חנות חדשה? בעוד רבע שעה. 20 דקות. איך אתה לא עייף? אני עייף אחי, אני עייף. קניתי את כל השופים הקוד שלך. תודה גבי. עזוב, לא היום רועי, אין לי כוח אחי עכשיו להזמין אנשים. תודה ליאב, ברוך הבא אחי. סומין! פשון נחוי! מייק, אני יכול רגע לשלוח לך משהו בדיסקו בפרטי ותגיד לי מה ההבדל? עכשיו להסתכל על זה או שאחרי הלייב? כן, אני אחזיר לך תשובה אחרי הלייב בוסקי. מה הסיכלים שלי? 17. מה מתכנן על ילדים? כן. מה יקבעו איתי ארנה? חבר'ה, אני אעשה עוד משחק 1-2 אחרי השופ, אני אלך לישון כפר עליכם. לייב הבא נשחק. מה הכרטיס? איזה כרטיס אחי? לילה טוב אינפיניטי. בעצם רגע אני אומר אחי שהמחשב תמיד נקי וחיביתי אותו מקודם. גודל לחצי שעה, 40 דקות.
לא, אני לא מספיק לקרוא את הצ'אט אחי. אני צריך להתרכז גם במשחק. אני אקרא את זה שתכף. נחתו פה אנשים. רק אתה יכול לפלוש לחבר שלי? מי זה? מה? לא לקחת את הכדורים של הסנייפר? מייק, משום מה היום אתה משחק מה זה טוב, כן? אתה בטוח? טוב, הייתי 275, ירדתי ל-244, ככה 4 משחקים ברצף. 1070 Ti זה טוב? כן. לא, אני לא תמיד משחק טוב, מדי פעם כן. מייק משום... אוקיי, קראתי, אתה יכול לראות את הלוקר שלך אחרי המשחק? כן, עומר. או, בייבי, 2 ליפטים. קוראים לי שרון ג'י ג'י. איפה הם יורים? לא יודע, לפרוץ סתם או לא. הוא שובר לו את הבניות והוא יורה עליו. זה הזמן שלי להיכנס לפייט הזה, אבל... וואו, אני לא יודע מה לקחת. עכשיו בסוף אני אמות.
נו, באמת, ידעתי שאני אמות. הם שעה נלחמים, אני באתי ופשוט הם נמנעו, שניהם עליי. זונות בני זונות. או שאתה כן תמות. כמה זמן נשאר? עוד 10 דקות? יאללה, נעשה עוד משחק. סליחה, לא לקלל, סליחה. אין, ידעתי שאני אתקדם אליהם, אמרתי... בן 1000 בא לי בק. הכל מייק, אתה לא מבין כמה זמן אני בלייבים שלך, אבל נדפק לי המשתמש, לא יכולתי לרשום כלום. מה? איך נדפק המשתמש? לוקר, כן, בוא תראה את הלוקר. זה הלוקר, אחי. אופס, לא הספקנו. מה אומר על מה שהם עשו למשחק? אחי, על הפנים. לייב ארוך, כן תומר. מה קורה מייק? עוד פעם אתה איציק. מייק, מי איתך בדו? אין לי מושג, אחי. תקשיבו, אני יכול לשחק כאילו ללכת על פלייסמנט וללכת לחנוק וזה, אבל אני לא אוהב. זה משעמם. כאילו, עם עלות שלי יכלתי ללכת עכשיו לחכות לזון, יש לי 2 ריפטים, פשוט לחנוק, לשחק פלייסמנט, לקבל נקודות, אבל אני רוצה אקשן, רוצה קילים. כמה אני? 29. מייק מחר יהיה לייב בעזרת השם, אחי. 4 שעות לייב, אני כבר ב6 שעות, אחי. מייק, עברת דירה? כן, מזמן, לירן. מה עם גיימינג? בן 29 משחק פורטנייט, אין לך מה לעשות? לא אחי, אין לי מה לעשות בחיים, כלום. מובטל אחי, הומלס, אין לי בית, אין לי כלום אחי. אל תשאל אחי, המצב על הפנים. אין לי מה לעשות בחיים. משחק פורטנייט כל היום, כמו איזה מסכן. כן לירן, עברתי דירה. לא מבין את האנשים האלה שנכנסים פעם ראשונה ללייב, הוא לא מכיר אותי אפילו. הוא לא יודע מי אני, מה אני עושה בחיים. שום דבר עליי, הוא אומר לי אין לך מה לעשות בחיים. וואלה אחי, כנראה שההפך, אתה אין לך מה לעשות בחיים. אני מה שאני עסקתי בחיים, אתה צריך עוד הרבה זמן כפרה עליך. מה אני מרוויח מזה? בלי שום קשר ליוטיוב אחי. אני בעל מקצוע, אני בן אדם עצמאי אחי, אני עובד כל יום, על מה אתה מדבר בכלל? עליך, אין לך מה לעשות. יש הרבה מה לעשות אחי, אני מחפש עובדים, אתה רוצה לעבוד? מה הגבת מוזכרו שלך? שלי אחי. אם אתה רוצה לעלות לגמר תעשה פלייסמנט, אבל אתה חייב קילים. אני עשיתי 67 דור, הייתי בגמר. זה משתנה אחי, ולפעמים אתה נכנס לטורנירים אחי ששחקנים גרועים ולפעמים שחקנים מטורפים. תלוי איזה שרת גם אתה נופל, עם איזה שחקנים. באיזה תחום אתה מחפש עובדים מייק? מתח נמוך אחי. מצלמות, אזעקות, אינטרקום, ארונות תקשורת. מה עם דארקמן? שאלות של אוטיסטים. לעשות אחי. אנשים שופטים אותך אחי מפעם ראשונה שהם רואים אותך. פעם ראשונה שהוא נכנס ללייב שלי, הוא שפט אותי, שאני לא, זהו.
אני בן אדם חסר חיים, אין לי מה לעשות בחיים האלה. יושב כל היום משחק פורטנייט. הוא לא יודע שיש תחביב אצל בן אדם שאוהב לשחק משחקים מחשב. קודם כל לך תשיג עמדה כמו שלי אחי, אחרי זה נדבר. התחום הזה גם עוזר לך להבין גם יותר. כן, בטח אחי, אני בונה ארון תקשורת, מאלף עד תף, כל מה שקשור לתקשורת אחי, מצלמות, תקשורת, אינטרנט, טלפון, הכל. אתה לא עייף? אני עייף אחי. ונראה לי שנחתתי פה לבד. מה איתך יורנם? נראה לי אני פה לבד. מספר שלך? לא, יש לי שני מספרים אחי. ולא, לא נראה שאתה יכול לפסור בגוגל, לא פרסמתי בגוגל אחי עדיין. אני העבדות שלי אחי, אני לוקח אותם מאנשים מקבלנים, פרויקטים. לא מחפש כאילו אתה יודע, אנשים שיבואו כאילו אני אחפש פרסום וחלק פליירים כדי שאני אקבל עבודות. מה, יש לי ביג שיט פה, נראה לי אני אקח אותו. מה יגדורו לי כמה אתה מקבל מעבודות? זה לא עבודה אחד אחי, זה פרויקטים. לוקח פרויקטים כפר עליך. לפעמים אתה מקבל פרויקטים ב4,000 שקל, לפעמים יש לך פרויקטים אחי ב10,000 שקל, לפעמים יש לי פרויקטים ב80,000 שקל. תלוי על איזה פרויקט אתה נופל אחי. אם זה מצלמות, זה תלוי כמה מצלמות וזה. עד 10,000 שקל אתה יכול לעשות עבודת מצלמות. וכל יום יש עבודות אחי, כל שבוע, שבועיים. כאילו בשבוע אני יכול לעשות 4-5 פרויקטים אחי. אבל תשכח, יש עובדים אחי, יש חברה, יש מלא דברים. לא, איזה משכורת חודשית אחי, אני לא מקבל משכורת חודשית. אתה חרמן על המוד הזה עדיג, אה? לא בא לי אחי, חרא של מוד. עצמאי, כן פלג. נעשה עד הבוקר? לא, אחרי השופ זהו, אני הולך לישון לנוח. מייק, אתה לא מתכנן לפתוח עסק? וואלה כן אחי, את האמת שכן, אני רוצה לפתוח עסק, אבל מחכה עם זה טיפה. אני לא יודע איזה עסק גם שיצליח פה בארץ. אני לא רוצה לפתוח סתם עסקים ולהפסיד. לא, אני לא משקיע אחי. אני עובד חוסך בינתיים. מבזבז רק על מחשבים. שווארמה אחי? לא. או בעצם עסק אוכל יכול להיות טוב, אבל תלוי איזה אוכל. תלוי איזה אוכל.
סושי? לא. אליי הוא לא צריך לפרט כמה הוא מרוויח. פה זה אישי העניין הזה. כן, אני הסברתי לך מקודם, רואים ככה בקטנה, אבל לא יכול להגיד לך כל חודש כמה אני עושה, כן? זה משתנה. כל עוד אתה בן אדם עצמאי זה משתנה. שוב אחי, אני יכול לקחת 2 פרויקטים בחודש, לעשות אותם לבד, בלי עובדים אחי. יכול לקחת 2 פרויקטים, כל פרויקט 10,000 שקל, יש לך בחודש 20,000 שקל. אני יכול לשבת בבית כל השבוע, אבל אני לא עושה את זה. כל החודש, סליחה. אני עובד אחי. יש עובדים, יש מלא דברים, יש מלא הוצאות. של מסאז'ים מייק? מי יעשה מסאז'? אני? אתה חייב. אני מת לעשות עסק כזה של בירות, של חבית בירה באמצע של העסק, אבל העסק שיש 2 קומות, קומה של צעירים וקומה למעלה של אנשים יותר מבוגרים. עסק כזה של בירות, כל מיני מסילות בפנים, צינורות כזה, מקום חשוך כזה של... מי יורה עליי? בירות, כל מיני סוגים של בירות לבריאות, תודה. עכשיו אם מישהו בא אליי לעסק וכאילו רוצים לשתות בירה, אז אני מגיש את הבירה על מגש כזה עם כל מיני סוגים של בירות שאתם פשוט תואמים את זה, ומי אתה רוצה את הסוג הזה, מתאים לך, אז אתה קונה מכזה. זה כאילו טעימות כאלה של בירות, ואתה בוחר מה שאתה רוצה, מה שהכי טעים לך, ואז אתה מזמין, וככה אתה ממשיך. אחלה רעיון. כן, בירה זה... אלכוהול זה ממש... אבל לא תרוויח הרבה, תאמין לי שכן אחי. תראה את החנות, אני במשחק אחי. תאמין לי, העסק הזה אתה יכול להרוויח מלא כסף אחי. היום אתה פותח את הפאב הזה, זה סוג של פאב כזה, אין הרבה יותר מדי אוכל, זה קצת נשנושים פה ושם, משהו מיוחד כזה עם בירות, אתה היית פה אחי. אחי, מה זה הבן אדם הזה? פסיכופת, באלוהים. אחי, תשחרר ממני, איך אתה יודע שאני פה? נו באמת, כל שניה... מה? כל המשחק הזה הוא פשוט התקמפר בתוך הקופסה הקטנה הזאת, וכאילו זה נגר. בוא, נו באמת, זה הסקין באייטם שופ. לזה חיכינו, באמת, פורטנייט, פאק אוף. זה מה שיש בחנות חברים. מייק, יש לי ציוד ב-55,000 שקל, ציוד של מה? של גיימינג? בהחלט סוגיה מעניינת, אבל בדעתי עולה חשיבה האם זה גם מגיע לפנסיה שלך. אשמח לתשובה מעמיקה, אדם יקר ואהוב. על מה אתה מדבר? Help Holly. מי חושב על הפנסיה אחי? למה שנקנה אדיגה? מי חושב על הפנסיה אחי? במידה ואתה בן אדם עצמאי אחי, זה הזמן עכשיו בגיל שלי אחי, שתעשה מלא עבודות. איך תבזבז את הכסף אחי?
אם תדע איך לנהל את העסק שלך, אחי, ואת הכסף שלך, אתה יכול לחיות מזה מלא... אתה יכול לחיות כל החיים שלך, אחי. כן, כן, אחי. יש אנשים שאומרים, לא, בוא נחיה כל יום ביום, והכסף הזה... כאילו, יש אנשים אוהבים לבזבז, אחי. יש אנשים שאומרים, וואלה, אני רוצה לבנות משפחה, לקנות בית, לקנות זה, חושבים על העתיד שלהם. על העתיד גם של הילדים שלהם. כל אחד והמחשבות שלו, אחי. זה הלוקר. שמע, אתה לא יכול... אני שם הפנסיה, אמיר. בטח, אחי, מה... אל תדאג מבחינה הזאת. יש מלא קומבינות היום בימינו, אחי, אבל לא נדבר על זה בלייב. בטח שיש לי פנסיה, אחי. אני גם משלם ביטוח על עצמי, אחי, מלא כסף. לילה טוב, אורל. לילה טוב, אחי. מייקל צ'חר היה לייב. כן, אל תדאג ביסקי, אני אכנס למיטה, אני אקרא את כל הצ'אט. טוב, חברים. אני אגיד לכם עכשיו לילה טוב, תודה שהייתם פה. למרות שיש מלא צופים, לא בא לי לסגור את הלייב. למה שדברו אותך על זה, מי יכול לנפש? אחי, יש מלא אנשים שמעניין אותם, אחי, הם לומדים, זה טוב. זה טוב היום, אחי, לבוא לשאול בן אדם מבוגר, שיכול לתת לך עצה, אחי, או משהו שיכול, אתה יודע, שאתה משנה לך את דעתך בהרבה דברים, ולהתייעץ איתו, ותלמד משהו בחיים שלך. אני למשל, שהייתי צעיר, אחי, לא היה לי אמא ואבא, שיכלתי ללכת לשאול אותם על דברים, ומה אני צריך לעשות בחיים שלי, וידאגו לי בהרבה דברים. הלכתי ועשיתי הרבה טעויות, אחי, ולמדתי מהטעויות שלי. לילה טוב, עומר. איך הסקין עולים מייק? לא במועדפים. אתה רואה? לא באוטלט. באיזה גיל לא איך ההורים? אבא בגיל שהייתי בגיל 6, אמא שהייתי בגיל 12. ואז מגיל 12-13 אם אני לא טועה, לא זוכר בדיוק, חייתי לבד כל החיים. עד עכשיו, אני בן 29, חייתי מגיל 13 לבד. בלי אף אחד. מייק, תעשה לנו שרירים. אין שרירים, אחי. הכל מים. אבא נפטר במלחמה, בצבא, ואמא שלי מחלת סרטן. מייק, יש לי רכב עבודה קיה לבנה כזאת. יש לי קיה לבנה, פיקנטו, יש לי טנדר ויש לי רינו פלואנס. יש לי 3. והוא אומר לי, לא, אין לך מה לעשות בחיים. אין לך אופניים אפילו. כמה פעמים אתה מתאמן בשבוע? אני לא מתאמן, אחי. לילה טוב אליי. היה לך אחים? יש לי אחים, כן. יש לי אח יותר גדול, אח יותר קטן. אתה אומר את זה, זה כאילו נורמלי? זה לא נורמלי, אחי, אבל התרגלתי. אני איבדתי הרבה אנשים בחיים שלי. גם את דוד שלי, גם את אמא שלי, גם את אבא שלי, גם סבתא וגם סבא. כולם איבדתי. דוד, אבא כאילו אמא שלי גם הייתה במודיעין, אבל היא לא מתה בצבא, היא מתה במחלה. אבל רוב המשפחה שלי כאילו איבדתי בצבא. סבתא שלי וסבא שלי נפטרו חודש ביניהם. סבא, קודם כל סבא, אחרי חודש סבתא שלי. כבר התרגלתי, כאילו אני אומר את זה כאילו כבר מהרגל, אלה החיים, מה לעשות. וואלה, אתה נראה כאילו אתה מתאמן מלא. זה העבודה שלי, אחי, אני עובד פיזי. הפעם הייתי מתאמן, כן, יש לי את הגוף, יש לי בסיס. בכמה אני 29. אחלה מייק שאומר, העיקר שאתה נהנה מהחיים ותמשיך להיות ממה שאתה בן אדם טוב, שרק הופך את הקהילה הזאת ליותר טובה. תודה רבה, your name. מייק, תשחק CS יותר טוב? אולי נעשה CS פעם. תודה אליי. איפה אני בארץ? בבת ים, אחי. בינתיים אני גר בבת ים, כן? אני לא נולדתי בארץ, כאילו, אבל אני גר בבת ים. קניתי את השופשופ עם הקוד שלך, תודה גבי. מייק, אחי, אתה יכול לתת טיפ לאימון טוב? תלוי איזה אימון, אחי.
מה אתה רוצה לאמן? איזה שיר? איזה שריר, סליחה. מה העניינים? צ'ופקס. אחלה מאי, תודה אחי. תשים את הסקין הבת השחורה שבחנות או תיק של הרד נייט. זאתי, יש לי את הסקין הזה. אבל זהו, אני לא הולך לשחק יותר חבר'ה, אני מראה לכם את השופ, אני אדבר איתכם קצת ואני אלך לישון, אני אגיד לכם לילה טוב וזהו. מייק סתם שאלה אחי, היית בהרבה מדינות? כן, הייתי בארצות הברית, קנדה, הייתי באירופה, מלא מקומות. אבל הייתי חי כאילו בארצות הברית וקנדה. אני מפוצץ ב-V-Roll וזה מהסייב. כן, יש מלא אנשים שעושים מהסייב V-Bucks. מייק, אתה תהיה אחלה הבא, בעזרת השם. מייק, 6 שעות לייב? כן, 6 שעות לייב אחי. 6 שעות לייב, כן, אוהב אותך, תודה תומר. יש לך בגרות? יש לי בגרות, כן. בהתחלה כאילו אחרי שאמא שלי נפטרה אז הלכתי ישר לצאת לעבוד, עבדתי בחנות ירקות, זו העבודה הראשונה שהייתה לי. אחרי זה עבדתי במסעדות בתור מלצר, שוטף כלים, מה לא עבדתי, והייתי לומד באותו זמן. ואז פרשתי מהבית ספר כי לא יכלתי ללמוד, לא היה לי איך לממן את עצמי ולא היה לי אף אחד שיממן אותי. אז המשכתי לעבוד, עד שהגעתי לגיל 18 קיבלתי צו להתגייס לצבא, הלכתי עשיתי את כל הדברים, כל מה שקשור לצבא. ואז התחרטתי, אמרתי זהו, כאילו מה אני הולך קוסום, אני הולך לקבל 400 שקל בצבא, אין לי הורים, אין לי בית, אין לי כלום, מי ישלם עליי כל הדברים האלה? אז הלכתי לעבוד, ואח שלי הלך להתגייס לגולני, הוא המשיך כל הצבא, אני בזמן הזה עבדתי ושילמתי על שכר דירה כאילו, וגרנו שנינו ביחד. וזהו, בגיל איזה 20-21, הלכתי, השלמתי בגרויות, עשיתי השלמות, עשיתי הכל, כל מיני קורסים, כל מיני... למדתי כאילו וזהו, אני עומד על הרגליים, הכל טוב. אתה בן אדם טוב וגם אמיץ שאתה מדבר על המשפחה שלך מול כמעט 26,000 צופים. 26,000 סאבים, לא צופים. אין פה יותר מדי מה להגיד אחי, זה לא, אני לא צריך להתבייש, אני גאה בהורים שלי. הם כמעט נפטרו באותו גיל, אבא שלי בגיל איזה 47 ואמא שלי בגיל 45 בערך. הם היו צעירים. מייק, למה הבוט פיוזבוט מספים לי בלייבים שאני רושם נקודות? לא יודע אחי, תבדוק את ההגדרות. לא היית בכלא צבאי? לא, קיבלתי פטור אחי, הייתי נחשב כיתום, יתום צהל, אז לא חבל, לא הלכתי, כאילו קיבלתי פטור. זה כואב אבל באותו זמן זה משחרר, ברוך. לא הבנת, תראה את הסקין הבא בחנות עם התיק של הרד נייט. זה הסקין הזה עם התיק של הרד נייט, אני יכול לשים לך את זה אצלי אחי. איפה הסקין הזה? הנה. מה העניינים אילי? שבת שלום אחי. מה תעשה מחר מייק? אולי לייב בבוקר, תלוי איזה שעה אני אקום. הייתי אמור לנסוע לצפון, אבל נראה לי שאני לא אסע. ואז בערב יש את הטורניר הזה. כאילו מחר אני בבית, אשתי תהיה בחופש, אבל נהיה ביחד, נלך למסעדה, נאכל. שבת שלום אליי. מייק, הלוואי עליי מחשב כמו שלך, איכות הכי טובה בארץ. תודה אחי.
אני ואדון מייק חתמנו על חוזה חברים, בואו נעזור לתשובתכם, שיהיה לנו בהצלחה. מי אני בלעדיך מייק? מי אתה אחי? help holy מייק. מי זה? מייק, בחיים לא ראיתי מישהו שעושה לייב והוא מדבר כזה בפתיחות, וזה אחד הדברים שאני אוהב אצלך בלייבים. תודה שחר. אני לא משקר חבר'ה, אין לי במה להתבייש, זה הסיפור החיים שלי. אתם אנשים שצופים בי, אתם משקיעים מהזמן שלכם שצופים בי 3-4 שעות. אתם צריכים גם לדעת, סוג של לדעת מי זה הבן אדם שאתם צופים בו, לא? אתם מסכימים איתי? או שסתם להיכנס ליוטיוב, לתת לייק וסאב ויאללה בוא נצפה בו לי מייק. אתם משקיעים בערוץ, אני משקיע בכם, בואו תדעו קצת עליי ואני אשמח גם לדעת עליכם עם הזמן. סיפור יפה ומרגש. הסיפור שלי זה יותר מרגש מזה והוא יותר קשה, אני פשוט סתם כאילו אמרתי כמה דברים, אבל לספר את כל הסיפור זה סיפור מאוד ארוך וסיפור מאוד קשה ועצוב, ואפשר לעשות ספר מזה. תודה דוד, תודה אחי, מעריך את זה. רועי, לא אחי, נראה מחר, לא בטוח אחי, אני אף פעם לא שיחקתי איתך, אני לא יכול לקחת אותך לטורניר אחי, שתשחק איתי, ובחיים לא שיחקנו ביחד, אני לא יודע איך אתה משחק, איך הגיימפליי שלך. אתה אוהב את אייל רז? כן, אחלה בחור, למה לא? הוא בחור טוב. כן, זה המפלט שלי, בר. היה טוב מייק, אוהב אותך ואני לא הומו. הכל בסדר אחי, שולח עליי טוב נטע. יא רז רק עושה טוב. כן, אני עוקב אחריו. יש לו סרטונים מצחיקים. הוא בחור טוב. כזה קרקטר מיוחד. מאיזה גיל אתה אוהב משחקי מחשב? מאז שהייתי ילד, תמיד חלמתי שיהיה לי מחשב, והגשמתי את החלום הזה שהלכתי לעבוד בגיל צעיר. המחשב הראשון שלי, אני קניתי אותו. ומאז עד עכשיו, זה התחביב שלי בחיים, גיימינג, משחקים, מחשבים. התמונה של המגלדת מסתירה משהו בשופ. את זה אחי, זה מה שיש בשופ. שאלתי איך מדוע לאדם שצוחק על ילדים עם נכות מקבל במה, אשמח שתענה לתשובתי. אני לא יודע במה הוא קיבל, לא יודע מה להגיד לך אחים. הוא צחק וקיבל במה. אז כנראה שאנשים שנותנים את הבמה הם מטומטמים כמוהו. איזה מחשב צריך לסטרימינג בתור מחשב שני? משהו לא וואו אחי. מה המשחק הראשון ששיחקת? דלטה פורס. איזה בוקר עכשיו לילה. זה בוקר. היא בכלל היא לא במדינה בכלל, היא לא גרה במדינה. בארץ, סליחה. האמת שאני לא מכיר אותך ועכשיו עשיתי סאב, ראיתי שאתה בלייב. ברוך הבא לערוץ סטור גיים. תודה אחי. מייק, אתה טוב ב-CS תענה? אני לא משחק CS אחי, אני לא יודע אם אני טוב, אבל אני חושב שכן, כי יש לי איים טוב, אז יכול להיות שכן, אני אהיה שחקן טוב ב-CS. מיכה תענה, אז אני רוצה מחר נעשה... אני לא יודע, רועי, כפרה עליך, אתה חופר לי על זה אחי, ויש פה מלא שחקנים שאני מכיר, ויש מצב שאני אשחק עם חברים שלי אחי, אז בבקשה כפרה עליך, תעשה טובה אחי. אני בלייב כבר 6 שעות וחצי. טוב חבר'ה, אם יש לכם שאלות אז תשאלו עכשיו, זה הזמן, אני איתכם עוד איזה 5-10 דקות ואז אני אלך לישון. אז אם אתם רוצים לשאול משהו חשוב, אני אשמח לענות. תודה איתי, ברוך הבא אחי. כמה צביעות יהיה ללייב לדעתך? הלייב של היום? לפחות 10,000.
מייק, אפשר לישון ביחד? צא לי מהלייב, אחי. יאללה, תשחרר. מתי סוגר את הלייב? כמה דקות, אחי? 10 דקות. מייק, אתה אוכל כשר, אחי? לא, אחי. לא, אני לא אוכל כשר, כי לא גדלתי פה בארץ ולא ידעתי מה זה כשר, אז מהילדות שלי אני לא אוכל כשר, אחי. תמליץ סדרה טובה לצפות. סדרה טובה. לא יודע, תשאיר לי את הצ'אט, אני פחות בקטע של הסדרות, אבל לא יודע אם ראית את הסדרה של Prison Break בנטפליקס. היא סדרה מאוד ארוכה, מלא עונות, מלא פרקים, אבל אחלה של סדרה. אני גם אמרתי וויסקי 10 דקות, אחי. במה אתה עובד עכשיו? אני כרגע עצמאי, אני מתקין מצלמות, תקשורת, הזקות, אינטרקום, הכל, אחי. כל מה שקשור בטח נמוך. רק העונה הראשונה מעניינת? לא, אל תגזים ספאמר. מה פתאום, אחי? גם השנייה, גם השלישית. 4, 5, כן, אני מסכים איתך, פחות, אבל אתה חייב לראות אותה כי זה ממשיך את כל העונות. פאודה גם טוב. אמור להיות עונה חדשה של פאודה השנה, אני מאמין. שמע מייק, אני בגולני ובא הביתה כל שבועיים, ואיזה געגוע ענק יש לי לאמא שלי, ואיזה פחד יש לי אמא שלי עליי בגלל שאני קרבי. זה ידוע, אחי, אמא זה אמא, אי אפשר להחליף את אמא, אחי. אמא זה מעל הכל. למי שאין אמא שיקנה אמא, אחי. מייק, המגן האחרון, סדרה פצצה. המגן האחרון? זה בנטפליקס? אבל אם מחר תהיה בלייב סולו או משהו שתעשה זה אני פה. אין בעיה ספאמר. סבבה, אחי. מה איתך רביד? תודה, אחי. מה אתה מבלבל? אתה יודע כמה פעמים יוצא ללכת לבתי ספר להתקין שם מצלמות ונפגשתי עם ילדים, אחי, ומעריצים רוצים אחריי בבית ספר. מייק המלך, מייק תעשו סייב, רולי מייק רצים, אחי, אחריי בורחים מהבית ספר. עבדתי בכמה בתי ספר, עבדתי גם בבית ספר בצבאי, בצריפין, גם פגשתי שם מלא מעריצים. הלכתי גם לבית של לקוח, התקנתי לו אינטרקום אלחוטי, הבן שלו גם משחק פורטנייט, פתאום אני עובר כזה ליד החדר, אני רואה אותו משחק פורטנייט, מסתובב, רולי מייק. מי רוצה סדרה טובה? רק הספור, חברים, הספור? אף פעם לא ראיתי את זה, כאילו, אבל ראיתי מלא פרסומות על הסדרה הזאת, אבל סדרה היא שנה, לא? תענה לי בבקשה, זה מחשב טוב, זה מחשב שלי, דסקטופ אינטל קור i5 9400 2.9. אחי, אתה מפרסם את המחשב שלך רק, אני רואה פה שרשמת לי רק את המעבד, אחי. מה עם הכרטיס מסך? מה עם הלוח? מה עם הזיכרון? מה עם הספק? אין איך לצפות בסדרות ישראליות? למה? יש לך קצת בנטפליקס. יש מלא סדרות ישראליות בנטפליקס. מייק, החבילה של 10,500 זה לך עסקים, נכון? זה אם אתה עסקי. יש גם באינטרנט מלא, כן? אתה יכול להיכנס לאינטרנט, לחפש בגוגל, יש לה מלא סדרות. לילה טוב סם, לילה טוב אחי. קיבלת בן, באת ומשתמש לזה, ידעתי שזה אתה. אתה עושה הרבה שטויות בזמן האחרון, סם. יאללה מייק, מתי אתה מסיים? יא משוגע, כבר 6.5 שעות את אולי. אתה רוצה שאני אסיים כדי שתלך לישון? לך לישון אחי. אני ביפן, זה יתחלף ליפני. מה? באמת? לא ידעתי. למה אתה תוקף אותי? אני לא תוקף אותך כפר עליך, אבל אתה אומר לי זה המפרט שלי, ואתה רק רשמת לי את המעבד שלך, אז איך אתה רוצה שאני אגיד לך מה המפרט שלך, אחי? אני לא תוקף חס וחלילה. מה קורה מגי אח? בסדר אחי, הכל טוב, קרמבו, מה איתך? מה עשיתי? זה לא אתה? כי אתה כבר מרוב שאתה מתחזה למשתמשים, אז חשבתי שזה אתה, לא משנה אחי. לך לישון. אם אני יורד פחות מ-300 דקות, אני עדיין יכול להיות בוורלד קאפ? כן, דיין.
כן אחי. אם אתה כבר בדיוויז'ן 7 זה לא... זה כבר לא משמעותי כמה נקודות אתה תרד, אתה תמשיך להיות בטורנירים, בוורלד קאפ. נטפליקס כאן, רק ביפנית, הכל ביפנית. למה את גרה שם ביפן בכלל? מה, יש שם איזה ביזנס, יש עסקים שאפשר לעשות, עיר הצ'אן. נעשה עסקים בין יפן לפה, נתחיל לייבא כמה דברים. מה טוב לשחק חוץ מפורטנייט? הרבה משחקים, אבל בינתיים אין משהו מעניין. זה לא שאני לא רוצה לשחק, כן? אבל אני רוצה לשחק, אבל אני רוצה לשחק משהו שהקהילה גם תאהב וגם אני אוהב. נהלה טוב יורנאים. יש לך שרתים פרטיים? כן אחי, עד עכשיו שיחקנו שרתים. זה עיר הצ'אן המזויפת? לא. איך מזויפת עם 9,000 סאבים? יש לה 2 ערוצים. יש לה 2 משתמשים. יש לך עסק פרטי? יפה, של מה? מייק, אתה אוהב בראול סטארס? לא. לא שיחקתי. ביפן הכל מוגבל ומפוקח, שמה בגלל זה אין להם כל כך יציאה לבחוץ את תכנים אחרים. תעשה אפקס? גם לא. מה העניינים, יניפסו? טוב חבר'ה, נראה לי שאני אלך לישון. אני לא רוצה לחנוק אתכם. יש לי 4 ערוצים, נכון. אני זוכר בתקופה גם של אליאסו שהייתם ביחד והיית שולחת לו כל מיני ממתקים חריפים, מגעילים מיפן, והיה עושה על זה סרטון. אני זוכר את הסרטונים האלה שלך, עיר הצ'אן, נכון? אם אני לא טועה. מייק בודו, אני 272 נקודות, אני משחק בשביל הכיף. אני הולך לישון כפרה עליך. תנסה רמבו 6. יש לי את זה בסטים אחי, ניסינו כמה פעמים, משחק מאוד קשה. אחי אני לא כל כך יפה אבל דואג לך. תאמין לי שאני ארגיש ממש עייף אז אני אלך לישון. אני זוכר. לילה טוב נגר. לילה טוב סטורג' גיים. לילה טוב אחי, נשמח לראות אותך שוב פה בלייב. מה אומר על המשחקי מובה? מה זה מובה? פלישה? נעשה אולי פלישה, נראה בסוף, אבל עוד לא סיימתי חבר'ה, הכל בסדר, עוד לא סיימתי. אבל תמיד שאני רוצה לעשות פלישה, אף אחד לא זורם איתי כאילו בפלישה. אולי 5-6 גג 10, כאילו 135 צופים, זה ממש כאילו שאנחנו עושים פלישה, זה אמור לשמח את הבן אדם שאנחנו פולשים אליו. לא להגיע מעולי מייק עם 10 צופים, זה בושה בשבילי. אם באמת אנחנו נעשה פלישה חבר'ה, אתם צריכים כולכם להיכנס לגישור, פשוט תעשו לייק, תגידו שאתם נמצאים פה ותצאו, רק תראו נוכחות. אתה נראה ענק. אני לא ענק, סבבה. מה הגובה שלך מייק? 1.81 מטר. נתתי לך טיפ, תודה רבה רביד. מייק אל תלך לישון? לא, אני חייב. מה זה אל תלך לישון? מה אני רובוט אחי? שאתה צריך להטעין אותי? גם אפילו הרובוט הולך לישון. מתי שהוא מפסיק לעבוד, אתה צריך להטעין אותו. אני גם צריך טעינה, אחי, בלילה, להטעין אותי. אתה מוכר לי שרתים? קח שרתים בחינם כפר עליך, למה שאני אמכור לך? גבוה. לא גבוה. גובה סביר לגבר. גבר יכול להיות, הגובה הכי יפה לגבר זה עד 1.87 מטר לפי דעתי. בין 1.75 מטר ל1.85-87 גג. יותר מזה זה ממש גבוה וזה מגיע וזה לא יפה. אתה צריך גם ללכת עם מישהי לידך שהיא כמעט כאילו הגובה ביניכם סביר, לא שאתה תהיה כמו עמוד חשמל עומד לידה. זה לא יפה לפי דעתי. מה הדיסקורד שלי? דיסקורד שלי יש לך בתיוש עליי אחי למטה. לילה טוב ראפ. לילה טוב אחי.
עמוד חשמל. מה יוצא לך מהטיפים האלה בחינם? כסף אחי. נכון שאתה רושם את הטיפ, אז הטיפ הזה מופיע בלייב עם פרסומת, מהפרסומת הזה כמה שצופים, יש יותר צופים וצופים בפרסומת, אז זה כסף. אתה משחק בקובק? מה זה שופקס? לא, היום אני לא אענה לך לדיסקורד פליפס אחי, נדבר על זה מחר, לא היום. מייק, אתה יכול להראות את הקעקועים? יש לי קעקוע אחד אחי, אבל זה ממשיך עד לגב ולחזה, ויש לי עוד קעקוע ברגל שזה גם לא מוכן, כזה סוג של טרייבל גם. איים טריינר? לא. קובק, לא משחק בזה. אף פעם לא השתמש לי. הבנתי מה זה שופקס, זה מה שעושה, איך קוראים לו? שוגר בייבי, נכון? הוא משחק בזה. מייק, אני מחפש לוחם שילך עם i7 9970 שיתאים לסטרימינג. יש לי אחד, כאילו את שלי כרגע שאני משחק איתו אחי. אני הולך למכור אותו שבוע הבא כי הבאתי משהו חדש. מייק, אני בן 14 ואני 1.83 נודר, קוראים לי אביאל אלמוג. תהיה בריא אחי. בטח אמא שלך ואבא שלך גבוהים. זה גם גנטיקה, כן? כל הגובה הזה. איך קוראים למיקרופון שלך מייק? בלו יטי. לילה טוב אדיגה. אתה צריך לזיז תושבת 1151, נכון? 2066 זה לא. של ה-AM4 גם לא. אתה צריך 1151 או 1151 V2. יש לך מלא משחקים בסטים? כן, איזה 30-40 משחקים. בכמה קנית את המקלדת? 800 ומשהו שקל אחי. אין בעיה פליפ. כן אביעד, כן יש לי מלא משחקים אחי. לילה טוב ספאמר. יאללה חברים, גם אני אלך לישון, זהו התעייפתי. אתם רוצים פלישה? בוא נראה כמה אנשים יזרימו. מי שיזרום איתי לפלישה שירשום, אני כבר לא יכול לדבר באלוהים. שירשום מספר 2. כמה אתה מוכרת שלך? אני הזמנתי כרגע את האסוס רוג סטריקס המקסימוס XI הירו. יש לי את ה-Z390, לא זוכר איזה סוג, שקניתי ב-500 שקל נראה לי, אם אני לא טועה את הלוחם שלי, אז אני רוצה למכור אותו כי כבר אין לי מה לעשות איתו. לילה טוב ירד צ'אן, תודה שהיית פה. 2 יאללה, בשביל הולי מייק היום תזרימו אותי לפלישה, סבבה? תכבדו, תהיו אנשים טובים. הייתם עד עכשיו אנשים טובים, בואו נסיים את הלייב הזה גם בפלישה טובה, נשמח גם את האנשים. אנחנו רוצים רק לעשות טוב. אנחנו אנשים טובים, נלך לאנשים טובים גם שהם בלייב כרגע. בואו נראה, השאלה מי בלייב. בואו נראה איזה ילד טוב ככה בלייב עכשיו. יש אותי בלייב, בטופ של הטופ. אני לא רואה שיש אנשים בכלל בלייב. יש לכם מישהו שהוא בלייב? יש לכם איזה חבר שהוא בלייב עכשיו? שאתם רוצים לפלוש אליו? לילה טוב דניאל, חכו שנייה חבר'ה, בואו נעשה את הפלישה ותלכו לישון. בכמה אני מוכר? מה, גרושים אחי, 200-250 שקל. לא, קצת, לא, אני צריך לראות מה המחיר שלו עכשיו. מה שהמחיר שלו עכשיו בשוק, אז חצי. אני לא רואה את הלייבים חבר'ה, למי אנחנו נפלוש? מי בלייב עכשיו? אני לא רואה אף אחד בלייב. אתם רואים מישהו בלייב? וואלה, יש מישהו בלייב, ראיתי? בואו תביאו, תשלחו קישור למישהו, שלח לי קישור. למה זה לא מראה לי אנשים בלייב? What the fuck?
הנה, יש מישהו עם 16 צופים. רגע, מתן, לא, קווין שובל. רגע. של הערוץ. זה בחורה גם. תתחיל מתן. יש לה 18 צופים. איפה יש לך את הקישור? אלוהים ישמור. בואו נפלוש אליה. מה קורה אחי? סתם, מי אומר אחי היום? בואו נפלוש אליה. יאללה, לכו אליה. יש טייפ של אומיגל? לא, עזוב אותי אומיגל. פלוש לג'וויש קיד? למה ג'וויש קיד בלייב? רגע, לפני שאני משחרר את הקישור. ג'וויש קיד בלייב עם 200 צופים, המניאק הזה? בטח, לייב של אומיגל. יאללה, בואו נלך לג'וויש קיד. הזבל הזה, עושה לי לייב של אומיגל. למי אתם רוצים ללכת? לג'וויש קיד או של הבת? הבת עם 18 צופים, ג'וויש קיד עם 200 צופים, עושה לייבים של אומיגל. טוב, בוא נלך לבת, רגע. תמתינו שנייה. אני גם חושב נלך אליה. יאללה חבר'ה, לכו אליה. בבקשה, 100 צופים פה, ירד לי צופים, אבל תלכו אליה. יאללה, כפרה עליכם, תעשו מצווה. למה? אני רוצה קילים אבל... תודה. אני לא מכבד שלך, הלך לי הקיל, אני בשוק, אני בהלם, אני... יאללה חבר'ה, כולם, כפרה עליכם, תעשו מצווה, תלכו כולכם אליה. מייק פולש. מייק פולש, מי זה מייק? אוי, איזה פדיחה. איזה פדיחה שלא מכירה אותי. אתה מכיר? וואו, תודה רבה על הפלישה, אני באמת מעריכה. תעשו סאב. אבל הם כותבים מייק פשוט. זה אולי מייק. מה, את צוחקת? אני לא מכירה, אני לא צוחקת. טוב, בסדר, יש מלא אנשים שלא מכירים אותי. אני רוצה לדעת מי זה. יאללה חבר'ה, שיהיה לכם לילה טוב, אני הולך. כמה סאבים? שמעתי נכון? תודה רבה על הפלישה. איזה פדיחה, כן, אני... מה 21? אני 26,000. למה ככה חזק? למה ככה חזק? What the fuck? תודה. נשבעת שאני מעריכה רצח. אני הולכת לשים לו סאב, אני צריכה למצוא את הערוץ שלו דקה. שמי אולי מייק. יאללה חבר'ה, שיהיה לכם לילה טוב. אני הולכת לעקוב. זה אני. לילה טוב לכולם. זה אתה? זה הוא? זה מישהו שרשם זה אני? לא. אתה הרגת אותי כאילו? לא הבנתי. למה? תודה שהלכת שופקס, לילה טוב אחי. איזה זורמים. מה, אף אחד לא זרם, באמת שלא זרמתם, באמת, אתם... כאילו לא הרבה אנשים זרמו, אולי זה 20 איש, לא יותר. לא משנה, יאללה, חברים שלכם לילה טוב, תודה שהייתם פה. תודה שצפיתם. איזה גברי, משפט, יו. כן, כי הם לא נחתו בטילטד, מה, אני פריירית? אבל עם מייק פלש עלייך והוא לא פה בצ'אט. שמתי לב, דקה, אני רוצה לראות את הערוץ שלו, חכו דקה. לא, אני פה בצ'אט. אני מהטלפון לבינתיים ואני אחפש דקה. תרשום לך בצ'אט, איך קוראים לו? מה זאת אומרת מוד חדש? את המוד החדש שאתם רוצים? כן, הלכנו, עיר עדשן, הלכנו, אבל לא זרמו, אנשים לא זורמים פשוט. הם פשוט תקועים פה בלייב שלי. סבירה, מה אתה רומז? את יודעת כמה יש לצאת? היה 6 אנשים רק, חבר'ה. הטמבלים האלה, נשבע, די, אני לא יכול לראות את הטמבלים האלה. נראה לי אני יודעת מי זה בעצם. השם פשוט לא היה מזוהה לי. חכו, אני לא רואה את הצ'אט, אני יוצאת מהלייב. או שאני כן רואה את הצ'אט. אני נראה לי מכירה אותו, בוא נראה אם זהו. כן, אני מכירה אותו. למה אמרתי שאני לא מכירה אותו? איזה פתחנית. נכון, פתחנית. אם תבואי ללייב שלי אני אתן לך בן, אני מבטיח לך. יאללה, שיהיה לילה טוב לכולם חברים. הוא יכול להגיד לו שאני כן מכירה אותו. אני בלייב שלך, אני שומע, אני מקשיב, אני פה, אני מקשיב, אני ארשום לה את זה. אני פה, אני מקשיב, הכל בסדר. את יפה. אתה יפה?
אפילו ירצן. יאללה חברים, אוהב אתכם, תודה שהייתם פה, חולה עליכם. ונתראה מחר בלייב חדש. מייק תרשום שם משהו אם מחפש אותך. כן, תחפש אותי. תחפש אותו בגוגל. או הנה הוא נכנס, אני אתן לו את המוד שמגיע לו, ונתחיל מזה. אני פה, אני מקשיב. אני מכירה אותך, איזה פדיחה. אדיר, מה יש לך? אתה לא בסדר בשכל היום, קח את הטיימאוט שלך עוד הפעם. יאללה, תעשה שרת. תעשה שרת, כן, גברי ביותר אתה. אשתי מתקשרת, כן, חיים שלי. אני לא מאשרת בסוני, חבר'ה, יש לי איזה קטע כזה. למה אני עדיין ער? כבר שעה 4, לא שמתי לב. סתם זורם לי כזה, ישבתי שנץ, מה, ידעתי שאני... זה כבר משהו. אני לא יודעת פתחנית רצח. לא, זהו, עכשיו אני קם, למרות שאני ממש רעב, אבל לא ביכול, כואבת לי הבטן. חבר'ה, אני מכירה... וואו, כן. אתם מציקים. טוב. אירצ'אן, בוא נתערב אני אסגור את הלייב ואני אדבר איתך. אותה, כאילו. יאללה ביי. אני מכיר. אתה, אבל חצי צ'אט לא מכיר אותה. יאללה חברים, לילה טוב לכולם, נתראה מחר. זהו, עכשיו פעם אחרונה שאני אומר לילה טוב. טוב, זהו, חנקתי אתכם. ביי גבי, לילה טוב אחי. יאללה חברים, תודה שהייתם פה. מקווה שנהנתם, אל תשכחו קוד בחנות הולי מייק, לייק וסאב, פעמון. לילה טוב.